ברוכים. בוא נעשה משהו צ'יל, אחי. Good evening. ערב טוב. וואלה, תדעו שבכלל לא הייתי צריך לעשות סטרים היום, אחי, כי קמתי על הפנים, אבל לקחתי שתי אקמול צינון, ואללה וואקבר, אחי, יצא קאפד, אחי. אני מעדיף לסכן את החיים שלי בשביל לשחק את המשחק הזה, אחי. סתם, מה איתכם? צ'אט, מה נשמע? בוקר טוב, ערב טוב, לילה טוב, איפה שלא תהיו. אני יודע שיש לי צופים מישראל, אני יודע שיש צופים מבולגריה, אני יודע שיש צופים מתאילנד, אני יודע שיש צופים מקליפורניה, אז שיהיה לכם בוקר טוב, ערב טוב, איפה שלא יהיה הטיימזון שלכם. בוא נשים קצת ג'אז, אחי. קיצר, מה איתכם? צ'אט, רגע, שנייה, אני לא רואה את הצ'אט בכלל, אחי. איפה הצ'אט? לא פתחתי צ'אט בכלל? אחי, אני לא רואה צ'אט, אחי. או, הנה צ'אט. יואו, מה איתך? נועם, קסול, מושיקו, וואלה, צ'אט, אני ממש ממש לא מרגיש טוב. אז אני לא יודע כמה זמן הסטרים הזה יהיה. גם יש לי משהו לעשות באמצע הלילה, שאנחנו נדבר עליו. אבל תדעו שהקמתי מה זה על הפנים, אחי, באמת, אני מרגיש שכל השרירים שלי חלשים. בדיוק עשיתי בדיקת קורונה עכשיו, וזה עוד איזה כמה דקות יהיה מוכן, אז אנחנו נעשה לזה רביל בסטרים גם. ראש קוס, כן, אחי, היום אנחנו נצחק את ה-DLC של הקאפט, שחיכינו לו מלא זמן. וואלה, הרבה זמן לא התרגשתי ככה ממשחק, אז הציפיות שלי די גבוהות. אני מקווה שיהיה טוב, אחי. אבל לפני זה כמובן שנזיין את המוח. צ'אט, אתם רוצים לעשות טירליסט? בא לי שנעשה טירליסט סטרימרים, אחי. נעשה טירליסט סטרימרים, כאילו שתיים, אחד לפי טעם אישי, אחד לפי כמה הם באמת טובים לפי הסטרימינג גיים. ואמרתי שכל מי שעושה סטרים טירליסט קוקסינל, אבל אז מאז מה שקרה עם עודד, אחי, בכוונה אני רוצה לעשות, אחי. בא לי להרגיז איזה מישהו, אחי. בא לי שאני ארגיז מישהו, ובכוונה שאני אדבר, וואלה, באמת לעניין, אחי. אני אספר בך מהמכון, וואלה, שלך אחלה אימון, אחי. איך אומרים? לא יודע, אחי, אני פאקינג בטלן, אחי. אלא מקווה שעובר עליך אחלה של ערב. מה איתך, סלוז? מה איתך, שו? תרגיז אותי, וואלה, אין לי כוח אפילו להרגיז אותך, אחי. זה אומר איזה כמה אני לא מרגיש טוב, אחי. תאמרו? הבדיקה ש... אחי, אני אומר את בדיקת... שאימור על האם אני אצא חיובי או לא, אחי. לא יודע, אני יצאתי שלילי כבר איזה 7 פעמים, אחי. על הזין שלי, קורונה, לא קורונה. סתם בא לי שמדי פעם אולי זה יצא חיובי, אחי, ואז אני... זה כאילו יאשר לי את זה. פשוט אין לי כוח ללכת לבית מרקחת, לעשות בדיקת PCR, ואז יגידו לי, יש לך קורונה, ואז אני אלך הביתה. ואז מה ישתנה בחיים שלי? באמת, מה ישתנה בחיים, אחי? יהיה אותו דבר. הלו? כמה זמן לא דיברתי, הלו? אחי, בדיוק באתי לומר, אחי, שאני מתעצבן, ואז האדרנלין נכנס לי למוח, ואז אני שוכח שאני חולה, ואז הכל בא לי בבום, אחי. באתי לומר על אתמול, אחי, שבדיוק התחלתי לא להרגיש טוב, אחי. כמה זמן לא דיברתי, אחי? די, די, אין מצב לא דיברתי כל כך הרבה זמן. תגידו, אתם דפוקים? ואף אחד לא רושם לי משהו על זה? תגידו, אתם חולים, אחי? אני מדבר למחוברים לכיסא גלגלים עם ריר בפה, אחי? מי צופה בי, אחי? צ'אט, מה אתם עושים בחיים? מה, תספרו מה אתם עושים בחיים, אחי. באתי לומר גם, כן, אחי, אני משדר בטוויץ' עכשיו. רגע, שמעתם שעניתי לזה שאמר שגילה שאני משדר בטוויץ'? עד איפה שמעתם אותי, אחי? או, אין לי כוח, אחי, בא לי למות, אחי. מה איתכם? לא שמעו? מה לא שמעו? אבל אני שאלתי אותך, עד מתי לא שמעו? לא שמעו. אני הבנתי שלא שמעו, אחי, כבר קראתי 200 הודעות, לא שמעו, לא שמעו, לא שמעו. הנה, לא שמעו, עוד פעם בא לכם לרשום, עוד פעם לא שמעו. אתם שונא אותנו, לא ליאורצ'יק, אותך רק אני אוהב, כי אתה עושה לי חבר מועדון כל חודש. קיצר, צ'אט, אתם מוכנים? אני עושה רביל, אני לא מסתכל, אני חיסיתי את זה עם טישו אחר. עד מתי מאי 2000? מה אתה פאק, אחי, מה אתה מדבר? אתה מדבר על עד מתי קום מדינת ישראל, כאילו? לא יודע, אחי, אתמול היה טיימר שאנחנו הולכים להישמד היום, וזה עדיין לא קרה, אתה מבין? איזה לבל הגעת במייפל? וואלה, לא המשכתי יותר מדי, נראה לי, הגעתי ל-175. יש ריב ביוטיוב ישראל.
את מי זה מעניין אחי, את הביצה שלי אחי זה מעניין. בוא נה, רוב השכרה אומרים שאני אצא שלילי אחי, כאילו אתם סומכים על המערכת החיסונית שלי. שאת אתם, אתם סומכים על המערכת החיסונית שלי או שאתם פשוט לא סומכים על על האנטיגן? מה זה אומר בכלל? מי זה אנטיגן? מדרפאקר, I don't understand what you even say. La seta se la se demesta este kedimento de rementendo. צ'אט, מישהו מבין מה הוא אומר? זה לא ראש כוס, זה ראש ספל? סבבה, חכמולוג, אחי, מי שאל אותך, הבן זונה? אחי, קאפ זה כוס, מה אתה רוצה? קאפ הד. וואו, תודה רבה, נריה, 100 על 200 ביט, שיח, תרגיש טוב, יום אמלס. תודה רבה, אחי, אני באמת מרגיש שאני מתפרק אחרי הקורונה, זאת הורקת אותי, אחי. גם, אני מרגיש בזמן האחרון שכאילו השרירים שלי חלשים, לא יודע, כל דבר, אני רק הולך לשירותים, אני מרגיש כאילו אני עשיתי ריצת 2000, אחי. קאפ זה ספל? אז איך אומרים כוס? מה אתם רוצים? אתם סתם מנסים לצאת חכמולוגים, יאללה. אנגלית עברית אחי, זה לא אותה שפה אחי, יש כמה מילים לעברית ויש כמה מילים לאנגלית אחי. מג זה ספל? מג זה ספל, נכון? מה אתם רוצים? יבני זונות, קאפ זה כוס. הכוסים שלכם אחי, מזיינים לי את המוח אחי, חושבים כל אחד פה פאקינג מורה לאנגלית כי סיימתם בגרות באנגלית 5 יחידות בציון 100 אחי. גם שימפנזות יכולים לעבור בישראל עם 5 יחידות אחי. תגידו, מה ההבדל בכלל בין 5 יחידות ל-4 יחידות? זה לא כמעט אותו דבר אחי. נכון, ואין 3 יחידות כזה, נכון? אין כזה דבר 3 יחידות באנגלית, נכון? יש רק 4. נכון? כאילו אין כזה דבר 3 אחי. עשיתי היום מאוד בית באנגלית מואץ. איך אחי שואה, אתה לא ילד אנימה, אתה לא כל היום מעונן על אנטאי ואנימה, אתה אמור לדעת אחי, אתה כל היום קורא את הסאבטייטלס אחי. אוי, יס, סטפ בראדר, פליז רייפ מי. יס, ליטל סיסטר, כל מיני דברים כאלה אחי, אתה מבין ב... אחי, מה יצא לי מהפה עכשיו? אתה מבין באנגלית אחי, לא? אם אני נכנס למה איתך, בוקסי המלך. בוקסי, מה אני אתן לך מוד? אתה מטפל לי בצ'אט כמו שצריך אחי? אבל לא נותן בנים כמו בן זונה כמו ביוטיוב אחי. בן בטוויץ' אחי, אתה נהיה ילד יתום אחי בלי חברים אחי, ואף אחד לא אוהב אותך, אפילו לא המורים אחי. רגע, מה רציתי לבדוק צ'אט? על מה דיברתי? על מה דיברתי לפני האנטאי שמנטאי הזה אחי? מה רציתי לבדוק צ'אט? גוגל טרנסליט, גוגל טרנסליט. יאללה, אתם מזיינים את המוח אחי, באמא שלי. קאפ. הנה, מה אתם רוצים אחי? כוס. זה פשוט מילה נרדפת, מה אתם יוצאים חכמולוגים? אני אשפז את כולכם מהברבנל, אחי. איפה שמגיע לכם להיות, אחי, תודה רבה, דלוקסון על פריים חודש שלישי, אחי, נשבע, איזה כיף קבל תמיכה בטוויץ', אחי. אוהב אותך, אחי, תודה רבה גם נרי, אני ממש מעריך את זה, תודה רבה, עידן ביטון, בלזור, פלאש, סורי אם אני לא מקריא איזה פולוור. אחי, אני מרגיש כל כך לא טוב באמא שלי. איך מרגישים טוב? יש איזה לייפהאקס להרגיש טיפה יותר טוב? אתה יכול לשחק קאפט עכשיו? לא, לא, לא נראה לי אחי. אנחנו קודם נזיין את המח ואז נשחק קאפט אחי, מה אתה דואג אחי? אני רוצה לעשות לייב היום לפחות איזה 4 שעות אחי. אני אנסה אחי, תלוי כמה נשרוד אחי. צ'אט, כמה נראה אני מת נראה מ-1 עד 10? צלע בחוץ? מה צלע בחוץ? ידפוק, על מה אתה מדבר? אני מסטרים אחי. מה צלע בחוץ? יד אינפנטיל. First we are going to talk. ברור אחי, מתחילים סטרים, מה אני מכונת בידור אחי? מתחילים סטרים. שואלים אתכם מה קורה, איך עבר עליכם היום, אתם מספרים לי על הבעיות שלכם, אני מספר לכם על הבעיות שלי אחי. זה כל היופי אחי בסטרים שלי, לא? Go touch some grass. הנה הבן שרמוטה. תה עם דבש? וואי, צ'אט, נשמע שאני מה זה מטלטי עם דבש? אני מטלטי עם דבש, אבל עם מלא דבש אחי. אם אני מכין תה עם דבש, אני שם איזה 3 כפות דבש אחי, ואז זה אשכרה כמו ממתק כזה. נכון שהכובע של 7-Man מסרח צ'אט? באמא שלי אחי נכנסתי ללייב של 7-Man, תראו מה אני מוצא אחי. הבן אדם אומר שאני אשכנזי. אני אשכנזי אחי. אחי אני יותר ערבי ממנו אחי באישיות שלי אחי. אתם צריכים להבין שלהיות ערבי, להיות אשכנזי, להיות מרוקאי באישיות זה לא קשור כבר לעדה, זה קשור לאישיות שלך אחי. זה בין אם יש לך פלפל בתחת או לא פלפל בתחת, זה בין אם יש לך מחלות נפשיות או לא מחלות נפשיות, אתם מבינים? בוא'נה, אבל הוא שומע שירים מה זה מטורפים אחי, שומע ראפרים ערבים אחי, אני נכנס לזה. שלחתי ל-7-Man איזה 3 סרטונים איך מנקים את הכובע. יש כזה סרטון? טוטוריאל, how to clean heads. אחי, נשבע איזה מוגבל, what the fuck אחי, נשבע אחי. How to clean, איך קוראים לזה? נו, כובע גרב, אחי, איך אומרים כובע גרב
איך אומרים קבע גרב באנגלית, אחי? ביני. טוטוריאל how to ביני. How to clean. הביני. בוא נע, מה זה? מלמדים אתכם שיטות לחיים איך באמת לתפור קובע כזה. הנה, סבן מן בשבילך, אחי. Hey guys, I'm here. לא, לא, אחד יותר טוב. The correct way. ככה, אחי. ככה מנקים את הקובע, אחי. קורא חברים, היום אני אלמד אתכם איך מנקים את הכובע. תשאירו לייקים, אני לא קבל 7,000 לייקים. אבא שלי יחביא אותי במרתף לעוד 3 חודשים ולא יביא לי כיסה אחת של לחם. אחי, זה ישראלי, זה הוואי? אני מדמיין? לא, אני מדמיין, אחי. שאת הזה, איזה סבון אתם משתמשים? וואלה, אין על פנטן בעולם, אחי. אם אתם רוצים שמפו מטורף לשיער לכל הטבעונים, רק שתדעו, גיליתי גם לא מזמן שמשתמשים במשי, משי של, אתם יודעים, של פרפרים קטנים. אבל וואלה, זה עושה נפלאות לשיער, אחי, אני מאוד מאוד מצליח, אם יש לכם שיער... אם יש לכם שיער. אחי, זה סרטון לבבונים, כאילו מי רואה את זה ואומר לעצמו, וואו, ככה עושים את זה, לא ידעתי, אחי. אחי, איזה סרטון, אחי, כמה מסתול הוא היה שעושה את הסרטון? וואלה, הוא נראה אחלה גבר, אבל אחי. וואי, צ'אט, אני כזה לא מרגיש טוב. צ'אט, יש לכם איזה לייפאקס, לשלוח לי איך להרגיש קצת יותר טוב עם החיים שלכם? בדיקת קורונה, צ'אט, אתם מוכנים? הסתרתי, אתם מוכנים? אתם מוכנים, צ'אט, אתם מוכנים? הנה זה מגיע. האם אני חולה? אחי, בדוק זה שלילי, בדוק, בדוק, 200%, אחי. האם אני חולה? האם אני חלמות? די, לא להתייחס אליי, אני צריך יחס. וואו, מפתיע, כוס... כוס אימא של זה, אחי, בדיקה בשקל באימא שלי. הנה, שתי קווים. אך, תגידו, זה מסוכן? אין בזה איזה כספית או משהו, נכון? זה לא כמו מתחום. פעם אחת שברתי מתחום בחדר, אחי, אמא שלי צחה, מה זה זה? ככה. פעם אמא שלי שהייתי קטן, היא הייתה צורחת עליי כל שנייה, אחי. אז שגדלתי כבר לא היה לה כוח אליי. ואז, כאילו, נכון, תמיד, אני לא יודע אם יש לכם, כאילו גם ככה ההורים שלכם היו, אבל כאילו תמיד יש את ההורי היותר דומיננטי, אז זה שיותר צורח עליכם ויש את הנחמד. אז שהייתי קטן, אמא שלי הייתה צורחת והמשוגעת, ואבא שלי היה נחמד. ואז שגדלתי, אבא שלי היה מטורף שהיה מפליק לי בתחת, אחי, ואמא שלי הייתה נחמדה, אתם מבינים? אתה לא בהיריון? אחי, למה הם עשו את זה כל כך דומה לבדיקת הריון? אני לא מבין את זה, אחי. הייתי בטיקטוק נראה לי איזה... אחי, תפסיקו להספים את הקריק דאבלי הזה, בלי קשר לכלום, נשמע, זה הורס לי את הווייב. ראיתי איזה טיקטוק של מישהי שמביאה לחבר שלה, כאילו שהיא יצאה חיובית, והוא בטוח שזה קורונה, ואחי, זה היה בדיקה של הריון, אחי. איזה תסביך, זה לא שני מרביצים יחדיו אצלך? מרביצים? מה אתה מדבר? אולי שאלתי, וואטסאפ? איתה דפוק, הנזק, מה יש לך? מה זה השם הזה, אינפנטיל? 052-538-164, תוסיף גם 8. לא מבין שזה הפאקינג שם שלך, אחי. תגיד, זה באמת המספר שלה? או שזה סתם סכם? אחי, זה באמת השם שלו, אני בשוק. קניתי את המים, תשתה בבקשה, הנה כך אחי. מה שנשאר מהמים. עכשיו נשמע שרציתי להתחיל לייב 10 דקות מוקדם, אבל אשכרה שפכתי חצי ליטר על המקלדת, אחי, ואז הייתי צריך לנקות את זה, אתם מבינים איך הגב? וואלה, הגב נפלא, אחי, אבל הקורונה לא כזאת נפלאה. כאילו, לא יודע, אני שלילי, אחי. אופס, הבאתי לו מספר אחר. תגידו, מישהו פעם באמת נהנה מהשירים שלנו, זק אחי? או שסתם הם שומעים את זה כי זה בטיקטוק וזה משעשע, אחי. וואי, צ'אט, מישהו אוהב את השיר הזה? נכון שכחבר משחק עובר בשביל 2022? וואלה, אין לי מושג, אחי. למה... מה עם כחבר באמת, אחי? מה איתו? הוא קיים בכלל, אחי? פעם הוא היה מממן לי את ה... אני לא צוחק, צ'אט. פעם כחבר היה מממן לי את החשבון חשמל, אני לא צוחק איתכם, צ'אט, באמא שלי, אחי. ב-2018, תדעו שבאמת כחבר היה מממן לי תמיד את החשבון חשמל, אחי. כל פלשת אליו? מה? מי פלש אליו? האדיטור זה עשו לי פלישה, באמת? הוא בטוויץ'?
אתה שאני אינדיקה מרגיע ותשתה הרבה מים, ככה עשיתי כשהייתי חולה קורונה? וואלה, זה מה שאני עושה נראה לי, אחי, אבל אין, אני על הפנים, אחי, באמת, אני פשוט על הפנים. צ'אט, יש לכם את הטירליסט של הסטרימרים? נעשה טירליסט כזה, חצי טעם אישי וחצי אני אעשה לפי באמת מה אני חושב עליהם, כאילו איך הם באמת פועלים בתור קריירת סטרימינג, כאילו אם הם הולכים בדרך הנכונה, אחי. אמרתי לכם, כל מי שעושה טירליסט עם קוקסינל, אבל באמת רק בגלל מה שקרה עם עודד אחי, אני רוצה לעשות את זה אחי. באמת, באמת, זה משגע אותי אחי, זה כל כך מעצבן אותי אחי, שאנשים כל כך נעלבים מזה אחי. יהיה רדיטס? וואלה אין לי מושג אחי, אתם רוצים גם רדיטס? אחי, אני צריך איזה שיר וייבי אחי, איזה שיר בא לכם שאני אשים ברקע? וואו, בוא נשים שיר, את השיר הזה אחי, אתם אוהבים את השיר הזה. אתה עושה שים זין? לא אחי, גם אני אהיה נחמד, כאילו מה זה נחמד? אני אהיה באמת, אתה יודע, לא יודע אם כאילו כנה, אבל אתה יודע, לא מגזים, לא מקלל, לא איזה בן שרמוטה אחי. אני גם לא אדרג את מי שאני לא צפיתי בפעם אחי, אחי מה יצא ה-DLC? וואלה כן, מה איתך? 7-Man, הגעת שתי דקות מאוחר מדי אחי. אמרת שאת באה, לא, תגידו צ'אט כמה אני נשמע מת מיכל עד 10. מה קרה עם עודד? אני לא מדבר על זה אחי. דיברתי על זה פעם אחת ואני לא מדבר על זה יותר. ביקשו ממני לא מדבר על זה. לא לדבר על זה. אתה נשמע רגיל? אחי, מי נשמע רגיל? אחי, אתה שומע אותי? הבן שרמוטה, אני רוצה ללכת להתעלף, יא בן זונה, אני רואה את עצמי מפרפר אחי. הוויד הזה... מתכון לסטייק מטורף? שאת אתם יודעים שאולי עוד איזה בחודש הקרוב אולי אני אסע ללבלים הביתה ואנחנו נעשה לייב בישול לבלים פשוט יכין לי אוכל ואני אהיה בצד אחי ואני אתאם את זה ואנחנו נעשה לייב בטוויץ' אחי וזה יהיה הירל הראשון שאני אעשה אי פעם כי זה בסדר זה יהיה בבית שלו אחי הוא גר ב... אחי עדיף שאני לא אגיד איפה הוא באמת הוא גר בקרמיאל בן גוריון 8 קומה 6 דירה 3 כניסה בית next we're going to see אתם שם מלח זה לא טוב להרזיה אם אתם רוצים להרזות אתם בחיתוב על תנסו להפחית במלח אפילו שבאמת אני מת על מלח אחי אני ילד מלח וואו look how good that looks it's cooked to perfection look how juicy it אחי ככה אני מרגיש עכשיו incredibly flavorful serve and enjoy אחי רק עכשיו גלתי שזה אוטובס וואו דבר אחי אני מת יתפוקים וואי אני בוכה אחי אני בוכה בפנים אני לא מצליח לפקוד כי אני לא מרגיש טוב אבל אני בוכה ההורים בחול? מה זה אחי? הוא כל פעם עושה דברים כאלה? אני אוהב את זה אחי וואו זה בזיליקום נכון? בולונז אחי רוטף קנוי איך קוראים לזה? בצה קנוי אין על קנוי אחי, אחי מישהו פה אוהב שרימפס, די אחי אני לא יכול לסבול שרימפס, אתה אומר לך אין קלוריות, מה לא בריא? תגיד אתה דפוק, מלח לא טוב להרזיה, אני אומר לך גם מלח לא בריא לבריאות שלך, לאיברים שלך, זה לא טוב לך לכליות אחי אז מה אם אין בזה קלוריות? גם בקוק אין קלוריות אחי, זה נראה לך בריא גם ב-K300 אין קלוריות, אם תאכל את זה זה בריא, אתה מבין? אתה מבין מה רשמת שנייה? תסתכל על עצמך שנייה במראה ותחזור לפה ותגיד מאור יא מלך אני מצטער אתה צדקת ואז אני אסלח לך אם אתה לא עושה את זה אתה מקבל בן תודה רבה מיטי קוצה צוצה תודה רבה נזק ורק גון על הפולו צ'אטים בא לכם תעשו פולו אני הולך למות אחלה חולצה מאור אהבת? צ'אט מי הדמות הכי טובה בדרגון בול? טו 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 אחי מה זה? אתה יודע כבר עם הביצים אחי, נמאס לי שהוא זורק ביצים אחי אחי מה זה הסקש אחי, מה זה, מה זה? זה הלזניה מה אני רואה אחי, כאילו מוציא אותו לטיול אחי שאת אם אתם אוכלים את זה ושורדים את זה, אתם לא צריכים לעשות חיסון לשום דבר יותר בחיים ערב טוב אחי, מה איתך יא מלך? אור אור אור
נראה לכם זה כאילו מרוב שהוא מיליונר זה סתם איזה בית שני שיש לו שהוא עושה מה שבא הזין שלו שם וכאילו שהוא אחרי שהוא מלכלך הוא פשוט מביא איזה מנקה וזהו כאילו זה פשוט איזה מחסן או איזה בית שני שהוא עושה מה שבא זין שלו שם זה כאילו חדר זעם אבל חדר זעם פרטי אחי נכון? זה אולפן בטח ברור אחי זה נראה כמו הגידול שלי בריאות מזל טוב עם הולדת בביביבי אחי יש פה עוד כאלה שזה מביך אותם שעושים להם עם הולדת במסעדה ופתאום כל המוזיקה נסגרת ויש וכולם מסתכלים עליך וכאילו לא יודע אחי אני גם אמרתי את זה פעם כאילו סבבה עם הולדת זה שמח והכל אבל לא יודע אחי בשבילי זה עצוב כזה אחי אני זכן אני עוד שנה קרוב למוות אחי לא באמת אחי למה זה יום אושר זה אמור להיות יום סבל אחי אתה מזדקן אחי עוד שנה לזכור שנולדת בישראל אין זה לא היה אמריקאים זה לא היה עם גבינה למעלה אחי אתם דפוקים אחי תגידו אתם יכולים לשלוח לי את הטירליסט לפני שאני פאקינג סוגר את הסטרים אני הולך למות שלחו את הטירליסט יש טירליסט כזה שעשו נכון תעשו את הטירליסט שלחו לי את הטירליסט הנה רק על שו אפשר לשמוח כוסי אמא שלכם אם אני מתעלף אז תגידו סבבה מה אתה חושב על הסטרימר הזה? ואלה אני צפה בכזה הרבה מהם כאילו אני גם חושב שאני אדרג כאלה שצפיתי בהם כמה פעמים אז אני אוכל לדרג אותם בערך אבל הרוב אני לא צפה בהם ביום על בסיס קבוע כאילו אחי למה גיא סלנוף פה הוא לא פאק... למה שדוסקופ פה הוא לא פאקינג סטרימר אחי טוב רגע איך נעשה את זה שנעשה את זה ככה נכון ואז נעשה עוד אחד כאילו נכון? בום ואז נעשה ככה בואו ואז אחי נסגור את הסטרים רגע לא רציתי את המוזיקה הזאת אחי שאת נכון אפילו שיש פה כאלה שלא שחקו מאפל סטורי זה עדיין נותן להם תחושה של נוסטלגיה אני רוצה שזה יהיה כזה באמצע באמצע ואז נשים כזה באוב באובי אז כוסים משלה מי אלה? מי זה? מי זה אחי? זה לא... איך קוראים לו? זה לא מית? אחי מית לא ישראלי אחי טוב אני אגיד לכם אחד אנחנו נעשה איזה צ'אץ מה זה הטקסט הזה? מספיק טוב אחי נעשה אתם רואים פה אם הצ'אט זורם ועושה את אותו אימות אז יש סטריק כזה שכחתי שזה קיים בכלל אחי לפי טעם אישי איך אני אקרא אבל לקטגוריה השנייה כאילו לפי איך הם באמת פועלים נכון כדי כסטרימרים כיוצרי תוכן אתם מבינים נגיד פרסמים קליפים שלהם בטיק טוק עובדים נכון יודעים מה הקהל שלהם אוהב אתם מבינים כאילו אי אפשר רק לעשות טירליסט ולשפוט את זה גם רק לפי טעם אני מרגיש כמו ילד I'm sorry mama I love you mother זה רציתי את הליין הזה אחי רגע איך נעשה את זה? נעשה שחור איך אני אעשה את זה? אבל אחי אאוטליין? אוקיי נעשה את זה ככה? לא הפוך נכון שהבפנים יהיה לבן והבחוץ יהיה שחור נכון? זה לבן אין עליכם צ'אט נשבע נשבע שאתמול רציתי לפרסם כזה באינסטגרם שכולכם שסיימתי את הסטרים כולכם רושמים את הזורמים והצ'אט זורם עם האימוטים אחי נשבע הרגשתי בסוף של הלייב אתמול כמו בלייב בטוויץ' אחי כאילו לייב בטוויץ' אחי אתם מבינים? לא אוהב אתכם צ'אט לא יודע באמת איך קוראים לכם במציאות אפילו אבל אוהב אתכם נעשה לפי טעם אישי, נכון, ככה I'm scared being alone
וואי וואי וואי, נשמע, זה הביתה הכי טוב אחי. נכון, מספיק טוב ככה, ואז נעשה קופי. איפה זה? זה זה? איפה זה אחי? מה זה? אה הנה זה זה. לפי, איך אני אקרא לזה צ'אט? איך אני אקרא לזה? לפי מה? כאילו מה, מה מילת מפתח שאני מחפש? איזה רמת קריזמה ומקצועיות אחי, חלאס אחי, אין לי כוח להגיד דירוג המוטיסטי הזה. מקצועיות? וואלה מקצועיות זה טוב אחי, מקצועיות זה טוב. לא, לא, לא לפי צעבור, אבל זה לוקח את הרפרנס של השני, קוסטימימה של זה זונה אחי, רגע. למה זה ככה? איזה... לאן הלכה? למה זה משנה לי את שתיים בו זמנית אחי? מה זה? לא, אחי, אני לא יכול לצרוך, אני מזמן לי שאני יכול להתעלף. Can you feel my heart? חכו שנייה, חכו, נשבע שאני הולך... אחי, עוד ש... נשבע שהשיר נגמר ועדיין לא סיימתי לסדר את זה. חכו צ'אט, אני יודע שאני... אני יודע שאני... אני יודע שאני מפגר. אבל חכו, אנחנו... וואו, אחי, מאיפה בא השיר הזה פתאום? רגע, אני אמחק את זה. אז אני אוסיף את זה ככה. רפרנס. ואז... בום! בום! אחי, למה זה אותו דבר? מה זה הצפם? כוס של האימימה של זה, אחי, אני הולך פאקינג... אני הולך להשפץ את עצמי בבית חולים נראה לי, אחי. אוקיי! עכשיו אני עושה... עודקס לפני שאני סוגר את הלייב. לפי מקצועיות, אומייגאד אחי, זה לקח כל כך הרבה זמן. I wanna hold you tonight. ואז נעשה קולור כזה. וואו! וואו! למה זה נראה יותר איכותי אחי? למה פתאום זה נראה יותר איכותי מהלפי טעם אחי? הלפי טעם כאילו פתחתי את זה בווינדוס לייב מובי מייקר וזה ב... איך קוראים לזה? באדוב... איך קוראים לתוכנה הזאת? נכון? למה זה ב-HD וזה בלא? אני לא מבין את ה-OBS הזה באמא שלי אחי. אבל עד שאתה נעשה את זה אחי. וואלה, תדעו שאני באמת סתם עושה את זה בשביל הכיף שלי ונטו בגלל משהו שקרה אחי, אז אני עושה דווקא. אבל וואלה, נראה לי זה מעניין אחי, לעשות גם לפי טעם לפי מקצועיות, להביא את הדעה שלי בתור סטרימר. אני מסטרים הרבה זמן אחי. אני לא יודע אם בהכרח, אתם יודעים, אני יודע מה כל סטרימר צריך כדי להצליח ב-100%, אבל... לא, בעצם אני לא יודע אם זה נכון, אחי, נשבע שאם אני, אם אני באמת מכוון לצפיות וזה, אני יודע בדיוק מה, מה הקהל רוצה, אחי. אבל סתם חשבתי זה מקדים לעשות כזה, אחי. נראה לי ראיתי מישהו בטוויץ' עושה את זה, גם לפי טעם וגם לפי מקצועיות. אז בוא נעשה את זה, אחי. מי זה? דייוויד טור. דייוויד טור. אחי, אני לא יכול לשים את המוזיקה הזאת, אני צריך מוזיקה נורמלית, אחי. בוא נשים איזה צ'ילופ, אחי. אחי, אני מרגיש כזה לא טוב באמא שלי, אני הולך למות, אחי, אני מרגיש שאני הולך למות. צ'אט, איפה הייתם שמים את דיוויד? וואלה, נשאל גם אתכם איפה הייתם שמים כל סטרימר באמת, וואלה, דעה מעניינת. שוב, אל תרדו על אף אחד, באמת, קחו את זה באמת... כאילו, קחו את זה בקטע טוב, כאילו. קבלו את זה בתור ביקורת בונה, אם אתם רוצים, תראו את זה, כאילו, תראו את זה בתור איזה ייעוץ או משהו, אבל... אני מקווה שלא יהיו פה כאלה שיעלבו עליי. אחי, אני לא יודע לדבר כי המוח שלי... אני מרגיש שעולה לי החום, אחי. עולה לי החום, אחי. צ'אט, יש פה רופא בקהל? יש מישהו פה שהאבא שלו רופא? אתה בא מסטר פיירפוקס וליאור וי-אל. אני לא רואה את הצ'אט גם בכלל, אחי, רגע. F? למה F, אחי? וואלה, לפי טעם, אחי, אני לא חושב שאני כל כך יכול לצפות בו באמת, אם להגיד לכם את בכנות. כי לא יודע, כאילו...
יש לו הומור של סטלן כזה, אבל מרגיש לי שהוא... לא יודע, אני מרגיש כאילו אני מאבד תאי מוח אחרי שאני צופה בו. כאילו יש רמת טמטום מסוימת שאני יכול לסבול ושאני צופה בו. מעבר לחמש דקות אני באמת אומר לעצמי, אחי, מה אני רואה, אחי, אתם מבינים לפעמים? כי אני בן 25, ואתם יודעים, אני אולי קצת יותר בוגר מנטלית מהצופה הממוצע בין ה-12 ביוטיוב, אחי. תודה רבה, יואב 89, על הסאב, על הפריים, אחי, ממש מעריך את זה. צ'אט, תרשמו לב אבות על יואב. אז לפי טעם אישית, באמת, אני חושב שאני אשים אותו אולי בדי, אחי, כי... לא יודע, הוא גם רק עושה ארפי, ואתם יודעים, אני בכלל לא צופה בארפי, בארפי היחידי שאני צופה זה ברונן, אחי, כי זה לא כזה מושך אותי, אחי. אבל לא יודע, אני חושב ש... טוב, חכו, תכף אני אגיד גם לפי מקצועיות, ואז תבינו שאני לא כזה בן שרמוטה. אבל זה באמת, לפי טעם אישי, אחי, אני לא כל כך יכול לצפות בו, אחי. אני אוהב את דיוויד, אחי, אחלה דיוויד, אבל מאוד קשה לי לצפות בו, אחי. לפעמים הוא אומר מילים, אחי, אומר דברים, אחי, שאני כזה... כאילו, זה כאילו... אתה לפעמים לא יודע אם הוא דמות כזה או באמת זה הבן אדם אחי, אבל אחרי שפגשתי אותו אני יודע שזה הבן אדם, אתם מבינים? קיצר, אבל וואלה, לפי מקצועיות אחי, דיוויד משדר הרבה זמן אחי, אם הוא, לפעמים יש לו זמנים שהוא משדר לייב יום אחרי יום, והוא משדר תקופה ארוכה, נראה לי היום נראה לי הוא אפילו שידר לייב של 24 שעות, לא? יש לו אחלה מיקרופון, איכות בלייבסטרים יכולה להשתפר, וואלה, רק בגלל שהוא משדר הרבה מאוד אחי, נראה לי אני אשים אותו איפשהו ב-A אחי, לא, ב-B כזה, משהו ב-B אחי. כן לו את האיכות הכי טובה, כאילו בכל זאת אין לו את הציוד הכי טוב, אבל וואלה הוא כן משקיע אחי, והוא כן, אני מרגיש שהוא כן יודע מה הוא עושה. ואתם יודעים, אני חושב שהוא בין האנשים, בין הסטרימרים היחידים שבאמת עשוי מהחומר של הסטרימרים. כאילו באמת הוא נועד להיות סטרימר כזה, נכון? אני לא רואה את דייב איתור, זה כמו שאתם לא רואים אותי, כאילו עושה משהו אחר חוץ מסטרימינג, נכון? נכון, אני לא רואה את דייב איתור, כאילו עושה משהו חוץ מסטרימינג, אחי. לא בקטע רע, כאילו, אני בטוח שאם הוא ירצה הוא יכול לעשות מה שבא לו בחיים, אחי, אם הוא ילך למשהו אחר, אחי. אבל לא יודע, מתאים לו להיות סטרימר כזה, אחי. יאללה, אני אשים אותו בבי, אחי. אני אשים גם, איך קוראים לזה? אני אשים לא צופה, אחי. יש סטרימרים שבאמת בחיים לא צפיתי בסטרים שלהם, אחי, אז אין לי מה בכלל לשפוט אותם, אחי. מה אומרים, שאת מסכימים איתי על דיוויד? איפה הייתם שמים את נשמה שלי? כמה את אוהבת? אני בא ו... למה יכול להיות עובד בזבל? אחי, כל אחד יכול לעבוד בזבל. אתם יודעים שלעבוד בזבל זה מטורף, אחי, מרוויחים מלא כסף על זה, אחי. כולם צוחקים על העובדים בזבל בזמן שהם מרוויחים 10,000 שקלים בחודש. F, למה F? אחי, צ'אט, אתם מה זה נוראים? וואלה, אני שם אותה בלא צופה, כי בחיים לא צפיתי בה, אחי. It's Rainbow Queen. וואלה, אני מאוד אוהב את מיטה בתור יוצרת תוכן, אני חושב שהיא שוברת שיאים בתור גיימרית ובחורה, ובאמת, אני חושב שכל גיימרית תופסת ממנה חוש הרמוטה. אבל לפי טעם אישי, אני לא יודע, זה מרגיש לי כזה, אתם יודעים, תוכן של יוטיוב כזה מ-2017, לשחק את הדמות, לפנות לקהל צעיר, זה גם מה שהיא פונה אליו בתכלס, יותר קהל צעיר כזה. אני, וואלה, אני פחות מתחבר לזה, כאילו, אני באמת, אני לא יכול לצפות בזה, כאילו, זה לא, אני לא יודע אם להגיד, עושה לי את זה, אבל זה לא צפי בשבילי, אתם מבינים? זה לא משהו שמישהו כמוני בן 25 שכבר עשה את התוכן הזה וראה את התוכן הזה 20,000 פעמים, אחי, כבר זה יצא לי אמיץ מזה, אתם מבינים? אבל וואלה, אני חושב שהיא מקצועית אחוש שרמוטה, שוברת שיאים, אחי, עושה דילים עם פנטה, עם חברות, אחי, ורונן באמת, לדעתי שוברים שיאים, ווואלה, כל הכבוד להם, אני שם אותה ב-S, אחי, במקצועיות, אחי, היא לדעתי הגמרת הכי מקצועית בארץ. בזמן שהיא עוברת דירה, בזמן שיש לה זוגיות, בזמן שהיא עשתה תואר, עושה דברים, היא באמת נותנת מעצמה והיא באמת אוהבת את זה, וגם אם היא פונה לקהל צעיר אחי, וגם אם אתם לא אוהבים אותה כל כך צ'אט, אתם לא יכולים להגיד שהיא לא מקצועית ושהיא לא מטורפת אחי. אני שם אותה אס אחי לפי מקצועיות. מי שילם לך מאור? פנטה. ביי ביט, סתם. תגיד את הדפוק אחי. ואללה, ואם אתם שונאים אותה רק בגלל שהיא בחורה, זה בגלל שבחיים לא קיבלתם חיבוק מאמא שלכם, אחי, ובחיים לא היה לכם ניסיון עם בחורות, אחי, וכוס של האם מאמא שלכם, יא פמיניסטים, מניאקים, כוס מאמא שלכם, אחי, בא לכם, אתם מרגישים כאילו אנחנו חיים ב-1700, אחי. אני לא יכול לדבר שאתה מרגיש אני מתעלפת. פמיניסטים? שוביניסטים, לא פמיניסטים. אחי, אתם רואים מה אני אומר בכלל, אחי? וואי, איך הוא נראה כזה מסטול, אחי, הוא נראה כאילו הוא לקח משהו. טוב, משה פודקאסט בתכלס, לאחרונה אני די קצת צופה יותר בסטרימים שלו. לפעמים, לא יודע, הסטרים די משעמם, אחי, כאילו מה זה הסטרים? הוא לא מסטרים בכלל, אחי, הוא מלא סרטונים, הוא לא סטרימר בכלל. צ'אט, לשפוט גם כאלה שהם לא סטרימרים, הוא לא סטרימר בכלל, לדעתי, אחי. הוא לא סטרימר, נכון? הוא לא סטרימר, אחי. טוב, זה גם יוטיוברים, אחי. וואלה, לפי פודקאסטים אני אשים אותו בסיק הזה, אני מרגיש שהוא עדיין יכול להשתפר, אחי. כזה, לא יודע, לפעמים לא נעים לי בעין תמיד כזה לראות את השיחה בזום, אחי,
ואת האיכות המאוד גרועה, אבל וואלה הוא יודע לדבר לעניין והוא מאוד מקצועי לדעתי, הוא מלא מלא אחי, לדעתי הוא עומד להתגייס עוד חודש והוא עבד כבר על איזה 50 פודקאסטים והוא עובד על ערוץ קליפים שעלה איזה 3 קליפים כל יום אחי, לדעתי עוד איזה 4-5 שנים הולך להיות בין הפודקאסטים, ערוצי הפודקאסט הכי גדולים בארץ אחי, כי פודקאסט זה גם משהו שהולך להיות, זה משהו שלאט לאט עם הזמן הולך להיות חזק בארץ אחי, כי הקהל לאט לאט מתבגר, ואתם יודעים, פודקאסט זה בדרך כלל תוכן שילדים לא צופים בו, אחי, זה תוכן ליותר מבוגרים דיבורים, וזה כמו בארפי, נגיד, שאנשים רק מתים ליריות ושוטינג ובום בום אחי, ואקשן, אבל הם לא רוצים באמת ארפי של משחק אחי ודיבורים אחי. אבל וואלה, אני חושב שהוא ממש מקצועי אחי, כאילו בלעלות וזה, וואלה, אני אשים אותו בבי, אתם יודעים? כי בכל זאת הוא עדיין משדר כזה מהלפטופ שלו אחי, ומהמצלמת פלאפון שלו, יש לו עדיין לאן להשתפר אחי, הוא ממש בחיתולים שלו כזה. מקצועיות S. לא, שמע, לפי פודקאסטים הוא S, אחי, אם זה היה טירליסט פודקאסטים, הייתי שם אותו ב-S, אחי. אבל זה נטו, אני שופט אותו לפי יוטיובר צ'אט, אני לא אשפוט הרבה יוטיוברים, כי אני לא צופה גם בהרבה יוטיוברים, אבל בו אני באמת צופה, אז אני אשפוט אותו. טוב לבלים, אחי. איפה הייתם שמים את לבלים, צ'אט? וואלה, לפי סטרימינג צ'אט, אני איתכם כן, אני ממש אוהב את אמר, הוא אחד הגברים, אחי, מי שלא יודע, גם שירתנו בצבא ביחד, אני גם לא זוכר אותו בכלל, אחי. נראה לי, אם זקן הוא נראה בן אדם שונה לגמרי, מחשוב בצבא. הוא שירת בסוללה בזמן שאני שירתתי במפקדה אחי, אבל לא יודע, לפי סרטונים אחי יש לו את הפודלים, לפי סרטונים אחי נשבע הוא ב-A אחי, הסרטונים שלו מטורפים, אבל אני אשפוט אותו נטו לפי הסטרימים אחי, אני שם אותו ב-A אחי, הוא כזה, אני מרגיש שהוא מרדים כזה, לפעמים הוא כזה בסטרים אחי, איזה שעה אחי, גם אמרתי לכם יש לו פייסקם ככה אחי, כאילו הפייסקם שלו ככה והגיימפליי ככה, יש לו גם גרינסקין כזה, והוא כל כך בתוך המשחק שלפעמים אני מרגיש שהוא שוכח שהוא בסטרים והוא פשוט לא מדבר, ואין מה לעשות אחי, זה סטרים אחי, זה צריך להיות אינטראקטיבי, אתה צריך לבדר גם אם אין לך מישהו בהכרח בצ'אט, גם אם יש לכם איזה 7 צופים והצ'אט שלכם לא רץ, כאילו תדברו, תבדרו, כאילו אתם צריכים להריץ מופע, אתם מבינים? כאילו אני מבין אם לפעמים אין לכם כוח ואתם רוצים לשחק ולהיות בצ'יל, אבל הוא בצ'יל יותר מדי אחי, כאילו אתם מבינים? לא יודע, נכנסתי לאיזה לייב ב-2 בלילה, לא יודע, הוא היה עם חברים שלו שהם עשו פודקאסט ברקע, הם עושים פודקאסט שלם שעה וחצי, הוא משחק דיאבלו 3, לא מדבר אחי, לא מוצאים מילה אחי, עם פה פתוח אחי, כמו שאני מתרכז לפעמים אחי. אני חושב שיש לו ממש ממש לאן להתקדם, אני חושב שיש לו פוטנציאל, כן? הלך לאמיר אחי, אני חושב שהוא פשוט לא... אין לו ניסיון בסטרימינג, אתם מבינים? אמרתי לכם, כדי להיות סטרימר טוב אחי, באמת אתם צריכים לשדר הרבה אחי. אבל שוב, זה רק לפי טעם אישי אחי, כאילו, אני חושב שגם לפי מקצועיות אני אשים אותו ב-A אחי. אני חושב שלפי סטרימינג, לפי סרטונים פודלים אחי, הסרטונים שלו מטורפים, אני שם אותו ב-A אחי בשתיהם. אבל לפי סטרימים אחי, הוא לא שם, הוא פשוט... הוא לא שם, אני לא מרגיש שהוא מוצא את עצמו כזה, כאילו... אם בא לך לעלות לסטרים בכיף שלך אחי, וסתם שאתה משחק אחי, ואתה לא מצפה לכלום בלה בכיף אחי, אבל אם אתה באמת רוצה להתפתח בזה, ואתה רוצה, אתה יודע, לפתח קהל, ואתה יודע, להיות יותר מקצועי, לדעתי יש לך הרבה מאוד לאן להתקדם אחי. תודה רבה שי בנית על 500 ביץ אחי, איך אני אוהב אותך אחי, תודה רבה המלך, אני ממש מעריך את זה, תנו לבבות לשי בנית אחי, מעריך, צ'אט, תעשו פולו עוד שנייה, אנחנו ב-1100 בגול אחי, אבל אני מאוד מעריך את זה, תעריך את זה. צ'אט, אתם מסכימים עם הטירליסט בינתיים? אחי, מאור, אני לא אוהב דוריטוס חמוץ חריף? תגיד, אתה דפוק, איזה בן אדם לא אוהב דוריטוס חמוץ חריף? רק זקנים לא אוהבים דוריטוס חמוץ חריף, אחי. ראיתי איך קוראים לה את דריה למפל הזאת, מכאן 11, אחי, מדברת בטוויטר שדוריטוס חמוץ חריף זה מסריח, אחי. אז אמרתי שזה סתם הזקנים, אחי. כל הבומרים לא אוהבים את זה, אחי. נשמע שזה הדוריטוס הכי טעים, אחי. ב-1200 אתה עושה טוורק? וואלה, כן, ב-1200 אני עושה טוורק. טוב, עומר גולדן גיימס, וואלה, אתם יודעים שאני ממש אוהב את עומר, יש לנו היסטוריה ארוכה, אחי. אם אני שופט אותו נטו לפי סטרימינג, וואלה, אני אשים אותו בסטרימינג לדעתי בדי כזה, לפי טעם אישי. כאילו, אני יכול לצפות באיזה 5-10 דקות, אבל... לא יודע, לפעמים אני מרגיש שהוא עדיין בדמות של היוטיובר כזה, והוא לא עומר שאני מכיר כזה. אם הוא באמת יתנהג כמו עומר ויפסיק לעשות לבדר לפעמים, ולהיות כזה קוקי פלוקי לפעמים, אני מרגיש שהוא יכול להיות אפילו פה כזה, אני מרגיש שהוא באמת יכול להיות סטרימר אחד המטורפים. אני גם תמיד יש לנו שיחות ואני מנסה להריץ אותו ואני אומר לו, עומר תשדר, תשדר, באמא שלי שאתה יכול תשדר. וזהו, זה ככה, אני אשים אותו לפי טעם אישי. אני לא דירקתי את מישהו לפי פה? לא, נכון, אני דירקתי את כולם. לפי מקצועיות, אני אתכם כן, תמיד לא אומר... אני יודע שאני אומר את זה, אבל לעומר תמיד יש הפסקות, נכון? הוא תמיד מפסיק לזה חודש, חודשיים, שלוש, והוא תמיד אומר, יש לי עבודה, יש לי את החיים שלי, כאילו,
בתכלס, בסופו של דבר, צ'אט, גם אם לא יודע, יש לך מחלה סופנית ואתה לא משדר, גם אם יש לך עבודה, יש לך חיים, אם אתה לא משדר, זה בעיה שלך, כאילו, זה הכל תרוצים בסופו של דבר, אתם מבינים? תראו את עודד, נגיד, כל היום לומד, חוזר בתשע בערב ועדיין איך שהוא משדר, אחי. יש כאלה בלי ידיים, חולי סרטן, לא יודע, בלי משפחה, אחי, במרתף של סבא שלהם, משדרים כל היום, כי זה מה שהם אוהבים, אתם מבינים? אם אתם באמת אוהבים את זה, אתם תעשו את זה, אחי. אם אתם באמת אוהבים לשדר ואוהבים ליצור תוכן, אתם תעשו את זה. כל השאר זה סתם תירוצים, אחי. כאילו, כן, אתם יודעים, אתם יכולים לעשות הפסקות, וכאילו, אתם לא חייבים לשדר תמיד, אחי, או לעשות דברים ולעשות תוכן. לפעמים באמת יש סיבות מוצדקות, אחי. אבל אם אתה באמת אוהב את זה ובאמת רוצה להצליח בזה, אתה צריך להיות עקבי, אחי. אתה צריך לשדר, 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 להוציא תוכן, להריץ דברים, אחי. אי אפשר פשוט לעזוב את זה, אחי. ואני אומר את זה, אחי. אני אומר את זה, אחי. כן, מי שמדבר, אני יודע, כן. אבל זה האמת, אחי. אני יודע את זה, אחי. אז לפי מקצועיות, אני שם את עומר לפי, אחי. לדעתי הוא שם, מה זה זין, אחי? מי זה ה-TK? TK? מי זה TK? מתי לייב דייג? וואלה, לא יודע, אחי. כל פעם אני שולח הודעה לעומר, ואז הוא אומר לי, יאללה, נעשה את זה, יאללה, נעשה את זה, ואז לא עושים את זה, אחי. צ'אט, אם יש לכם, וואלה, תשלחו לי באינסטגרם, בפרטי או בדיסקורד, אם יש לכם איזה אגם, איזה מקום פסיכי כזה, איזה חור לדוג בו שאתם מכירים, שאתם בטוחים שאף אחד לא יזהה, שלא יזמינו לי משטרה לשם. קטן, וואלה, אני לא כזה צופה בו, אחי, פעם ראיתי איזה שתי, כמה סטרימים שלו. לדעתי הוא עושה רק ארפי כזה, לא? אני לא יודע אם לשפוט אותו כזה, לשפוט אותו, לשפוט. אני לא יודע אם דענה, אני לא מדרג אותו, אחי, אני לא נראה לי דרג אותו. אני לא כזה צופה בו. כובע מסריח. אחי, לא מאמין שזה באמת האבטר שלך, אחי, באימא שלך, אחי. תגיד למה אתה שם כובע, אחי, זה בגלל שאתה מקריח? סבן מן. וואלה, זה יותר יפה, אחי. היית גרביטי פולס באו? אני אוהב גרביטי פולס. שאת פעם הייתם עושים את זה לחברים שלכם ככה ואז ככה? למה פיסקים כזה גדול? אף אחד לא אומר לי את זה, אחי. טוב, 7-Man, אחי. וואלה, לפעמים אני ממש אוהב לצפות ב-7-Man. לפעמים, לא יודע, הוא מתנהג בו בן שרמוטה כזה, אחי, כאילו, לא יודע, היפסטר כזה, כמו שפורסי מתנהג כזה לפעמים, שהוא כזה אנטי לגבי הכל כזה, אני לא יודע איך להסביר את זה. אבל וואלה, אני אוהב אותו, אחי, נשמע בתור סטרימר, יש לו מלא פוטנציאל, אחי, אני מרגיש ש-7-Man יכול להיות סטרימר מטורף, וגם הוא ממש משקיע, אחי, הוא באמת מסטרים כל יום, אחי, אם בא לכם באמת סטרימר, אחי, שמסטרים וריאטי גיימינג, וואלה, אני ממליץ 7-Man, אחי. יש לו ממש לאן להשתפר, אבל וואלה, לפי טעם אישי, אני שם אותו בשיא, אחי, אני יכול לצפות בו, נראה לי יותר מכל האחרים, אחי, חוץ ממשה, אחי. אבל עדיין, כאילו, אני לא רוצה שתחשבו שאני נוט, שלא מדרג אף אחד פה, אבל באמת, כאילו, אני לא צוחק שאני לא צופה באף, כאילו, יש כמה שאני אשים פה, כן? יהיו פה כמה כאלה. אבל באמת שאני לא צופה בכאלה הרבה, אחי. אני נשבע לכם. עמית לייטבוי. אחי, עמית, עכשיו, נכון, עמית, העלה סרטון, סרטון הגיימינג האחרון שלו, כאילו הוא הולך למות, אחי, מחלה סופנית, אחי. אני הבנתי שהוא הולך לחזור, נכון? הוא הולך עכשיו לעשות, איך קוראים לזה? הוא הולך לעשות סטרימים של עריכה, נכון? אבל אני לא יודע אם כדאי אז לשפוט אותו כל כך ככה, לייטבוי. אחי, כמה נורמי בן שרמוטה אתה שיש לך תמונה כזאת, אחי. זה כמו פלאשי ג'י, נכון? פלאשי ג'י כל פעם מעלה איזה פוסט לקהילה, אחי. תעשו לייק אם אתם אוהבים את אמא שלכם, תעשו לייק אם יש לכם זין גדול, תעשו לייק אם אתם לא רוצים שההורים שלכם ימותו, תעשו לייק אם אתם לא רוצים למות בגיל 15, כל מיני דברים כאלה, אחי. וואלה, את האמת שעמית שידר, אני די אהבתי לצפות בו, אתם יודעים? אני אשים אותו בדי, אחי. כאילו אהבתי לצפות בו, אבל גם הוא הרגיש לי לפעמים שהוא מאבד את זה כזה. לפעמים אני מרגיש שהם שוכחים שהם בסטרים כזה, אוטו פוקוס, אחי, שוקיסטים כאלה. לא יודע איך להסביר את זה, אחי. אני אגיד לכם מה אתם, אני מרגיש שאתם יכולים להיות שוקיסטים כאלה רק אם באמת הצ'אט שלכם פעיל והוא עושה לכם קרי. אם אין לכם צ'אט שעושה לכם קרי, אתם לא יכולים להיות כאלה, אחי. לפי מקצועיות אני שם אותו בי, אחי, כאילו לא פרש, אחי, לא כזה משקיע, אחי. אני לא חושב שהוא מקצועי בכלל. אני לא צופה ב... איך קוראים לו? אחי, איך קוראים לו? אני אפילו לא זוכר איך קוראים לו, אחי. איך קוראים לו? שכחת לדרג את 7-Man? במקצועיות? וואלה, מקצועיות מרגיש לי זבל, אחי, כאילו. אני אגיד לכם מה הבעיה של כל הסטרימרים הקטנים, גם זה הבעיה של פורסי ועודד, אתם לא יכולים, כאילו, אתם יכולים להסטרים גם מה שבזיין שלכם, אבל בגלל שאתם סטרימרים קטנים, אתם צריכים גם ללכת קצת עם הגל, ללכת על איזה דברים חמים, ללכת על איזה משהו שיותר מושך קהל, אתם מבינים? כאילו, אתם לא יכולים תמיד לשים זיין, ואני מרגיש שהוא תמיד מסטרים כזה באמצע הלילה, וזה בכלל זריקת זיין, כאילו, זה לא משהו שאתה צריך לעשות אם אתה רוצה להצלח כסטרימר. אבל אני אשים אותו בדי, אחי, כי הוא באמת מסטרים הרבה, אחי, וזה מרגיש שיש לו
מוטיבציה להצליח בזה, אתם מבינים? אורי ורד, אורי ורד גבר, אבל אורי ורד גבר. אני לא דרג אותו כי הוא לא סטרימר אחי, ואני לא כזה צופה בסרטונים שלו. טוב, קטרינה קיוטי אחי. וואלה, אני אתכם כנה, אני לא מצליח כל כך לצפות בוויטיוברים, לפי הטעם האישי שלי, אבל אני חושב שלפי מקצועיות, וואלה, אני חושב שהקטרינה קיוטי הזאת היא הכי בסדר מביניהם לבינתיים. אני אשים אותה בדי כזה, כי כאילו, זה נראה כאילו יש לה עבר והיא קריזמטית. המיסוק הזה, זה מרגיש כאילו היא לא כל כך מוצאת אותה, את עצמה. אני לא יודע, אבל זה לפי מקצועיות, אתם מבינים? אז לפי מקצועיות אני מרגיש שאני כן אשים אותם בדי, כי כן יש להם מודלים ב-20,000 שקלים, יש להם חברה ששווה הרבה מאוד כסף, והם מאחוריהם, אחי, הם עולות כל יום לסטרים, כאילו, הם די מקצועיות, אבל אני מרגיש שבסטרים הם עדיין לא מוצאות את עצמם, כאילו, יותר מדי משחקות את הדמות, ובסטרימינג אנשים יותר מחפשים את הבן אדם, כאילו, מחפשים את ה... לא אינטימיות, את ה... את ה... את ה... את ה... את ה... את ה... לא קריזמטיות, את ה... את ה... את ה... מה הייתה חס שיטנס? את ה... לא אנושיות, נו, אנושיות, אבל... נו, אחי, שמישהו כן, אחי, איך אומרים את המילה, אחי? אותנטיות, את האותנטיות, אתם מבינים? זה מרגיש שלפעמים יותר מדי בדמות, אני מרגיש שלפעמים אני צופה בהם מסוכה והיא כזאת. לא יודע, יותר מדי ילדה בת שבע כזאת, והם... מרגיש שלפעמים הם משחקות והם לא מדברות בכלל. אבל כן יש פוטנציאל, זה איפשהו שם, אבל זה עדיין לא מגיע לשם, אתם מבינים? ולדעתי שוב, לשלב את העברית והאנגלית הזאת זה טעות גדולה מאוד, אחי. לדעתי הם צריכות לעשות רק נטו באנגלית, אחי. על הזין בעברית. הקהל בישראל לא, לדעתי עדיין לא מוכן לזה. לא יודע מי זה בכלל. עמית קנה מחשב מ-TML? שרמוטה, סתם לא להניר. בסדר אחי, בטח סידר לו מחשב טוב אחי, סידר לו דיל טוב אחי, מה אתה רוצה שאני אגיד? כל הכבוד אחי, שיהיה לו בכיף אחי. אתה לא עוד כמו הרישיון שלו, סי. וואלה, אני אגיד לכם את האמת, לפי טעם אישי, פעם ממש אהבתי לצפות בטלרד, אפילו הייתי שם אותו ב-A, אבל... לא יודע, אני מרגיש שכל הלייבים שלו כזה חוזרים על עצמם, זה אותו דבר, הוא מדבר על אותם דברים אחי, אני מרגיש בלופ אינסופי כזה, הלייבים כל פעם קורסים אחי, כאילו... אני תכף אדבר על המקצועיות, אבל לפי טעם אישי, וואלה, אני אשים אותו... אני אשים אותו בסטייה, אני יכול לצפות בו יותר מאשר כל השאר לדעתי. אבל לא יודע, כאילו, לא יודע, הוא כל פעם מדבר לאותם הדברים, אחי, זה כבר מרגיש רפטטיבי כזה, אחו שרמוטה. בין אם זה גם מאי הראל, או בין אם זה במסעית, שוב, הוא מצלם את הדרך כזה, כל פעם אני מרגיש בכביש. הוא ממשיך לדבר על זה שפלאפל זה לא מסעדה, הוא ממשיך לדבר על המחירים היקרים, הוא ממשיך לדבר על חייזרים. כאילו, הנושאים כאלה חוזרים על עצמם, לפי מקצועיות אני גם אשים אותו לדעתי בדי, כי הוא כן משדר מלא, הוא כן מפוצץ בסטרימינג, אבל אין מה לעשות שאת המקצועיות זה לא רק לפוצץ בסטרימינג. אני מרגיש שהוא לא לוקח את זה שלב קדימה, אתם מבינים? המיקרופון אותו מיקרופון, האיכות אותה איכות כזאת, הקריסות עדיין אותן קריסות, כאילו... אין איזה משהו שמשתנה כזה, אחי, זה הכל אותו דבר, ו... לא יודע, זה מרגיש כזה זריקת זין, כאילו כן יש רגעים מצחיקים, אחי, נגיד עם יוסי שיניים, עם הפועלים שלו, אחי. וואלה, באמת, אני אגיד לכם את האמת, אני יותר חושב לפי מקצועיות של נהג, אחי. אני לא מבין איך לפעמים שהוא שם על עצמו את הפייסקם, הוא מסתכל 5 דקות על ה... כאילו 5 שניות על הכביש, ו5 שניות על יוסי שיניים שהוא מדבר עם מישהו. כאילו באמת זה מסוכן, אחי, אני לא צוחק, אחי. טל הורדים, אתה רואה את זה בחיים, אל תשים את הפייסקם עליך, אחי. תשמע, בסוף מישהו ידווח עליך למשטרה, אחי. אתה לא הולך לתבוע אותך? וואלה אחי, אבל מה זה הולך לתבוע אותך? בואו חבר'ה, אני זה שקידמתי את הלורד, אני כל הזמן קיוויתי, אז פעם אמרתי שהלוואי לא 1,000 צופים, אני כל פעם קידמתי אותו, על מה אתם מדברים? הייתי מזמין אותו לדברים אחי, עושה איתו סרטונים אחי, זה כולה דעה אחי, מישהו נעלב מזה שהגנסתי לתחת כוס של האמא שלו אחי, מה אתם מדברים אחי? אני זה שקידמתי אותו אחי, אני כל פעם הרצתי אותו, הזמנתי אותו לדברים אחי, כל הזמן אני דיברתי עליו אחי, כל הזמן שיבחתי אותו אחי, מה אתם זנים את המוח אחי? אתה פוגע לו בפרנסה אחי, פוגע לו בפרנסה, איזה פרנסה אחי? 5 שקל מהיית מנחולי נפש הזה שיודע את כל הפרטים עליו אחי? מי אתה מדבר אחי? על טלורד אחי, מי זה אחי אס? נראה כמו לוגו שלי ביקום מקביל, נכון? אני מעריץ נייטרוג'ם? איפה נייטרוג'ם? אצלי בצ'אט? מה איתך? נייטרוג'ם ימלך חלץ לשדר באנגלית אחי, אין מה לשדר באנגלית, אין איך להצליח שם אחי, שדר בעברית אחי. מי אתה שם בבדי? מהבן אלף? וואלה, תשמע מה אמרתי עליך, במקום כלל כמו זה בהמה, יא בן שרמוטה. איפה היית שם את הצ'יטה? אותך? וואלה, לפי מקצועיות הייתי שם אותך בסי, כי יש לך איכות מטורפת, מודל מטורף, אפקטים מטורפים, אבל לפעמים את זורקת זין כזה, את מבינה? את עוזבת לזה שבועיים, לא מבין אותך. ואת יותר מדי ג'וסרית כזאת. ולפי טעם אישי הייתי שם אותך גם בסי כזה. סי גבוה, אבל סי יותר, סי ליד משה כזה.
אני לא יודע מי זה אחי, לא צפיתי בו בחיים. וואי, אייל רז אחי. אייל רז זה הסטרימר או היוטיובר? לא, אייל רז זה הסטרימר. אני אשפוט אותו לפי אייל רז, השחקן רסט אחי. נשבע שאייל רז שיחק את הרסט אחי, הוא היה הסטרימר, נשבע שהייתי שם אותו בעס אחי. את הפעם הזאת ברס שהוא בא פלש לאיזה מקום, אני ואנחנו זוכרים, אני ואייל רז לא שידרתי את זה. אני אייל רז, שפוקצי ועוד מישהו, פלשנו ל... לא זוכר, IGZ, פדיקסול, ואז בפנים מתנו ואייל רז בא למעלה ופאקינג רצח איזה 30 אנשים אחי. באמת זה היה טופ טיר קונטנט, אבל לא, שהוא עושה סטרים לבד, אני מרגיש שהוא גם נכנס יותר מדי למשחק אחי. נגיד שאנחנו משחקים איתו CS אחי, לא בישלם שעה וחצי משחק אחי, הוא לא אומר מילה אחי. שלים, לפעמים אומר שלים. אבל הוא הלך לאייל רז, ואמא שלי בתור בן אדם אני חולה עליו אחי. צריך לעשות איתו, נשמע שבא לי לעשות איתו לייבים, אבל לא בשביל תוכן, סתם כי בא לי להעביר איתו את הזמן אחי. לפי טעם אישי, אם אני שופט לפי הרסט, אני שם אותו לפי פה, אבל וואלה, לפי כמות ההנאה אחי. וואלה, נגיד אם הוא סתם משחק איזה משחק אחי ובשקט כזה, אני אשים אותו בדי, אני אשים אותו בדי גבוה כזה אחי. לפי מקצועיות אני שם אותו בי גם, כאילו הוא שם זין אחי, זורק זבל אחי. זורק זבל, זורק זין אחי, בא משדר פעם באלף שנה אחי, ואז פורש אחי לאלף שנה אחי. אתה עדיין מדבר למסך? למסך? על מה אתה מדבר? אני מדבר אליכם אחי, אתם לא שומעים אותי? אני במיוט? נרדמה לי הרגל! נו די אחי, זה כואב לי כבר אחי, זה לא מדגדג, זה לא כיפי אחי. עושה זיו? אחי, בסדר, אני יודע, אני מודע לזה שאני גם כזה, אחי. בוא, תכף אני מדרג את עצמי, אחי. צ'אט, מי זה ה... מי זה השמן הזה, אחי? מי זה, אחי? נשמע שיש פה מלא סטרימרים שאני לא מזהה אותם בכלל, שהם החליפו לוגו. היה לך זמן לעדיין? וואלה, לא נראה לי, אחי. נראה לי עולה ללב לפני כמה ימים. הרפי? הבנתי, לא צופה בו, אחי, לא יודע מי זה. טוב, צ'אט. אחח. לדרג את עצמי? אני לא יודע אם לדרג את עצמי זה לצאת חולה נפש בין שרמוטה כזה. טוב, אני אדרג את עצמי קודם לפי מקצועיות צ'אט. אני חושב שלפי סטרימינג, אני באמא שלי שאני נולדתי לסטרימינג אחי. אני באמת לדעתי. ובאמת שנתיים אני חשבתי שאני גרוע בזה ורק לאחרונה אני באמת התחלתי להבין שאני... אבל אני באמת טוב בזה, אני מרגיש שלפי... כאילו אני מרגיש שאני יכול לעשות תוכן כזה מכל דבר, אתם מבינים? ואני מרגיש שאני עושה את הלייבים, אז הלייבים מתרכזים בי ולא מה שברקע, אתם מבינים? וזה מה שלדעתי יפה בסטרימרים בחול אחי, הסטרימרים הגדולים, זה מה שסטרימר צריך לכוון אליו לדעתי, וזה למה אני עושה את זה אחי, זה באמת מה שאני, זה האידיאולוגיה שלי, אתם מבינים? וואלה, אני אשים אותי לפי טעם אישי כזה בבי, כי לפי באמת יש קטעים אחי שלפעמים אני שונא את עצמי, אני לא יכול לשמוע את עצמי לפעמים, זה גם בגלל שזה אני, אתם מבינים? אז אני שונא לשמוע את עצמי, אבל יש קטעים שלפעמים אני באמת חושב שאני על הגל ואני באמת חושב שאני יודע להעביר את התוכן טוב. לפי מקצועיות אחי, לפי ארבע שנים, אם אני הייתי שם את עצמי לפני שנתיים, שנה, הייתי שם אותי לדעתי A-S אחי, שהייתי עולה לסטרים מלא אחי. אבל וואלה, בארבע חודשים האחרונים אני אפילו רוצה לשים אותי ב-D אחי, מרוב שאני זורק זין אחי. אבל וואלה, אני מנסה צ'אט, אני באמת עובד על זה. אני אשים אותי ב-D כזה, קצת מעל 7-man אחי. אולי אפילו ב-C אחי. אני כן, כאילו, אני לא מקצועי בזה שאני לא עקבי, אבל אני כן מקצועי נראה לי באיך שאני מעביר את הסטרים צ'אט, לא? די, די למצוא לי את הזין אחי, כל אחד שם אותי ב-S אחי. אתם סתם אומרים את זה כי אני הסטרימר שלכם. אתם סתם אומרים את זה כי אני הסטרימר היחידי אחי. אם היה שפע לא הייתם אומרים את זה אחי. לא, אולי זה טוב לי שאני הסטרימר היחידי בינתיים, סתם זה לא טוב לי אחי. שזה לא טוב שאתה לבד אחי, זה טוב שיש יותר סטרימרים, יותר תוכן אחי. הלבן יקבל פרטנר ונפתח את הקבוצת סטרימרים בטוויץ' אחי וזה יהיה מטורף אחי. וואלה, אבל אתם רואים, אני מנסה אחי, אני גם לא מרגיש טוב בשבוע האחרון ואני מנסה להריץ סטרימים אחי כמו מטורף. וואלה, אני בסטרים כבר שעה אחי, מה אתה מזיין? מה אומרים, צ'אט, בינתיים אתם מסכימים עם הטירליסט? איפה הייתם שמים אותי ב... איפה הייתם שמים אותי לפי מקצועיות באמת? וואלה, מעניין אותי אחי. לדרג את שפיצי? איפה שפיצי? שפוקצי פה בכלל? שפוקצי לא פה. שפוקצי לדעתי מקצועיות E, כי הוא בן שרמוטה. סטרימינג אני שם אותו איי אחי, זה כמה שאני חושב שהוא טוב אחי, וזה לא בגלל שהוא חבר שלי אחי. אני באמת חושב שהוא סטרימר טוב. שהוא באמת רוצה להיות סטרימר אחי, הסטרימר האחרון שלו הוא שם זין כזה, הוא לא באמת רצה לעשות את הסטרים, אז הייתי שם אותו לפי טעם אישי לבי אחי אפילו. אבל שהוא רוצה אחי, אני באמת חושב ששפוקצי טוב אחי. אני גם חושב שהוא, שוב אני אומר לכם, הוא מוכן מהמיט של הסטרימינג. אני נגיד, דייבי טור, מי עוד עשוי מהמיט של הסטרימינג, צ'אט? לדעתי אולי גם עומר גולדן גיימס, זהו, אין פה עוד מישהו לדעתי. יש פה כאלה שלא דירקתי אחי, נכון? דירקתי את כולם, נכון?
נכון? לא דירקתי עם מישהו. תדרג את איישו ספיד. אבל איישו ספיד לפי מקצועית אחי, לדעתי הוא בס אחי, הוא הסטרימר הכי גדול בארץ. אבל לפי טעם אישי אחי, אני שם אותו אפילו... אני שם אותו בדי אחי, כי לפעמים הוא כן מצחיק אותי, אתם בשיקונות כן מצחיקים אותי. אבל שוב, החוש הומור הזה של הנוער היום, כזה רעדוד אחי, זה כזה לא מצחיק אותי. ההתנהגות הזאת לפעמים זה מוגזם כזה, מוקצן בקטע קיצוני, אתה מבין? הייתי שם אותו בדי כזה לפי טעם אישי, אבל לפי מקצועיות אחי, הייתי שם אותו בס אחי. הכי גדול בחול, לא בארץ, הכי גדול בחול. מי זה? לא יודע מי זה. לא יודע מי זה. שאת מי השתיים שעברתי? לא דירקת? את מי לא דירקתי? לא דירקתי? את מי לא דירקתי? האוטיסט, על מה אתה מדבר? לא דירקתי? או, איך הנפש אתה מחרבן לי באוזניים, אחי, זה עושה לי את זה. מתי קאפד? אחרי שנסיים את זה, אחי, מה אתה לחוץ? וואו, תודה רבה סוביית על הסאבי, המלך. שתבח שימו, אוהב אותך, אחי, תודה רבה לסאב. אוהב אותך אחי, אתה תמיד מספים ממוטים אצלי בצ'אט. הלוואי כל הצ'אט היה כמוך אחי. פשוט אם אין לכם מה מושג, אם אין לכם מה לרשום, פשוט תרשמו את האימות שסובי את ראשם סבבה. מי זה צ'אט? זה גולדן סימבול, זה גולדן סימבול, ומי זה? זה לא איזה חבר של טלורד אחי? מי זה אחי? תגידו לי מי זה אחי? תדרג את אקסקיוסי. וואלה, לפי טעם הייתי שם אותו היום בבי כזה, פעם הוא היה A בשבילי או S אפילו. לפי מקצועיות יוס אחי. ספקטייטור? אחי זה החבר הזה של מתן מלחובסקי ופדיקסול וכל המביימי התאבדויות למיניהם? לא מעניין אותי, לא צופה בו. מי זה אחי? תפוח אדמה לא מכיר? מי זה? אחי זה לא הלוגו של Apex Legends? מי זה? Good evening. כחבר? מי כחבר? זה כחבר? וואלה, לא יודע, אני לא כזה צופה בכחבר אחי. למה אתה אף פעם לא יושב? אני יושב אחי, אני לא עומד, יא אוטיסט, אתה חושב שאני גמד? הנה כיסא, יא מוגבל, מה אתה רוצה? חכו צ'אט, תדרג, תדרג, אנחנו עושים את זה לפי הסדר, מה אתם... זה אפק? וואלה, אף שאפק לדעתי סטרים כל יום במשך שנה, הייתי שם אותו פה במקצועיות אפילו, לא, בבי, אבל לא יודע אחי הוא. הוא משדר סתם בלית ברירה אחי, אני לא צופה בו אחי. מג'סטאר, וואלה שמג'סטאר עשה לייבים, אתם יודעים נהניתי מזה, וואלה הוא גם לדעתי היה יכול להיות סטרימר טוב, עכשיו הוא בראש אחר לגמרי אחי, הוא מולטי מיליונר אחי. לא יודע אם מולטי מיליונר, אבל וואלה הוא בעסק של הקריפטו אחי, בעסק של בריאות אחי, בעסק של להיות טייט, איך קוראים לו? טייט מה? אני חושב שהוא טייט הישראלי. וואלה, לפי... אני לא יודע אם לדרג אותו בכלל, אחי, אני לא כזה צפיתי בו. אוקיי, הוא מנסה להיות אנדרו טייט הישראלי, אחי. כן, הוא נהיה רשוח. כסף, כסף זה טוב! בסדר, אחי עבר עליו הרבה בחיים בשנה האחרונה, אז אני יכול להבין אותו. וואלה, אני מקווה אבל שהוא בסדר, אחי. אני ברשימה, וואלה, לא יודע, אחי, אתה בכלל לא סטרימר, אחי. אתה לא מסטרים ב... אנגלית מאיזה סיבה מהזויה אחי. שבע טוויץ' זה סתם חרא, תחזור לשדר ביוטיוב, קוראים לך הנזק אחי, אתה מבין למה לא רוצה לשדר ביוטיוב? כדי שילדים מטונפים אוטיסטים כמוך לא יצפו בי אחי, תנו לו מטומבן לאוטיסט הזה אחי. גם עכשיו לא תראה את הצ'אט, גם לא תוכל לדבר אחי, גם תבכה לאמא שלך אחי. לך תחזור ליוטיוב אחי, כפרה עליך. זה למה אני לא משדר ביוטיוב אחי, כדי שלא יהיו לי צופים כמוך אחי, ילדים בני 12, שאבא שלהם בחיים לא חיבק אותם, בלי מנת משכל אחי, בבית ספר מטרידים את המורה שלהם מינית אחי. כל מה שהם רוצים זה לזיין כל דבר עם דופק, אחי. לא רוצה, אחי. כפרה עליך, לך, תעזוב אותי, לך תחיה את החיים שלך. אני אחיה את החיים שלי, עוד 20 שנה אתה תהיה ברחובות, אני אהיה בקבר. יאללה, אחי, מאחל לך רק בריאות, אחי. אולימפיק אנג'ל. בוא נראה, יכול אולימפיק אנג'ל נהיה כזה יוטיובר מייקראפט כזה? בסגנון פרלמנטום כזה? וואלה, אני לא צופה בה, אבל... מי זה? זה צ'ילי, נכון? וואלה, אני לא יודע אם דרג את צ'ילי, אני גם לא כזה צופה בו. לא, אני לא דרג אותו. מי זה? זה דנדן? מי זה אחי? מרגיש כאילו דנדן ייקח את התמונה הזאת, הקוקסינל הזה. תמיד הוא לוקח תמונות כאלה או שהוא בים אחי. אח שלי בן 6 צופה בפרלמנט, הוא בסדר אחי, זה הקל יעד אחי. זה רזידנט? לא יודע, לא כזה צופה בסטרימים שלו אחי. גם לא אשפט אותו אחי. זה מטבוחה. וואלה, אתם יודעים, אני היה לי איזה ערב שצפיתי במטבוחה ונהניתי אחוש ארמוטה אחי. וואלה, קצת כואב לי שלפעמים, אני לא יודע אם הוא...
בכוונה עושה את זה, כאילו, לא יודע, הוא כזה אנטי יוטיוב, כאילו, איכס, היוטיוב זה מגיל כל הקוקסינלים שם, כל מי שבטוויץ' יותר טוב, כאילו, אוטומטי זה. אחי, זה כאילו התנהגות כזאת של פלוץ כזה לפעמים, אתם מבינים, אבל וואלה, הוא סטרימר מטורף לדעתי. וואלה, אני אשים אותו בסי גבוה, לדעתי, אני יכול... לדעתי הוא הטוויץ' סטרימר הישראלי שאני כמעט יכול לצפות בו אחרי הרבה זמן, אחי. אני אשים אותו אפילו בבי, אחי, הוא ממש טוב, אחי. הוא מבוגר, הוא יודע על מה מדבר, הוא משכיל, אחי, הוא לא דמות אוטיסטית, נחה כזאת ש... כולם רק צורחת כמוני למיקרופון אחי, או מדברת שטויות אחי, או מתעסקת בקקי ופיפי אחי. לפי מקצועיות אני גם אשים אותו גבוה אחי. הוא משדר נראה לי כמעט כל יום, לא? יש לו איכות מטורפת. הוא גר בחול, נכון? אני אשים אותו גבוה אחי, וואלה הוא באמת טוב אחי. באמת שפוקצי ברשימה, כי הוא לא סטרימר, הוא משדר פעם בשלוש חודש. מי מכיר את שפוקצי בכלל? אני גרמניה? כן, הוא גר בגרמניה, אבל זה מטורף אחי. מה זה עשתי? עשתי משהו? עשתי את הפולוור גול, כוסים שלי. שאת, בינתיים אתם מסכימים עם הרשימה שלי? דרגו את הרשימה שלי, מ-1 עד 10, כמה אתם מדרגים? מה הייתם שנים? טין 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 טין, תודה רבה, הפי ג'יי, מה איתך הפי ג'יי? באמא שלי, אני זוכר אותך מהיוטיוב, אחי, מה איתך, אחי? מה איתך, נדב? עם אח שמכם, הצופים שלי מהיוטיוב שרק יגיעו עכשיו לטוויץ'. תבואו, כיף בטוויץ', אחי, כיף, כיף. וואלה, אבל תדעו שיש סיכוי שבקרוב אני אחזור גם לשדר קצת ביוטיוב, אחי. מאז שקראתי את ההודעה שיש כאלה שקורס להם הטוויץ', כואב לי הלב, אחי. כואב לי הלב שיש כאלה שבאמת רוצים לצפות בי, אחי, ולא יכולים, אחי. אין שום דבר לא מושלם, אחי, זה. יונתן ברק צדק, אחי. בחיים, אחי. בכל פלוס יש מינוס, ובכל מינוס יש פלוס. אתה מוצא את אהבת חייך. אתם שוכבים. אתם חיים את החיים, עושים ילדים, סקס. פרנסה, כיף, ואז היא מתה, אחי. אתם מבינים? וויד, אתה מעשן אותו, כיף לך, אתה מסטול. ואז הוא נגמר. הכנסתי אתכם לשחורה באמא שלי. אחי, אני לא מרגיש טוב, אחי. עלייה וקוצבה, כן, עלייה וקוצבה אומרים את זה. פלאש. פלאש ג'י ג'י. וואלה, לפני כמה חודשים אני לא יכולתי לצפות בפלאש בכלל, סוסים. תקופת הסוסי מוסי שלו הייתה מזעזעת לדעתי אחי. אני לא יודע גם מה הקטע של פלאש אחי, כל בן אדם אחי הוא מוצץ, כאילו אני לא יודע אם להגיד לו מוצץ לו את הזין, אבל כל בן אדם, כל סרטון, כל דבר שאני רואה ישר אומר כל הכבוד, כל הכבוד אחי, אני אוהב אותך, כן יא גבר, יא מלך, אוהב אותך, כן כן כן. כאילו כל זה מציצות זין כזה, זה מרגיש לי לפעמים מעשה מזויף כזה. גם לבלים מרגיש לי לפעמים כאלה, אבל אולי הם אנשים כאלה, אולי הם אנשים שפשוט אוהבים לעשות טוב כזה ולהיות טובים לכולם כזה, אבל לא יודע, זה מרגיש לי יותר מדי מציצות כזה אחד לשני, אתם מבינים אחי? וואלה, אני חושב שלפי מוקצועיות הוא פורש לפעמים, אבל יש לו איכות מטורפת בסטרים, הוא כן יודע להעביר את הסטרים טוב, אחי. וואלה, כן הייתי רוצה לראות אותו עושה עוד דברים. אני יודע שלפעמים הוא עושה, כאילו, משחקים אחרים חוץ מהארפי, אבל לא יודע, אני אגיד לכם מה הבאסה בארפי, באמת, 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 באמת. באסה בארפי שכאילו, נגיד עם פרטיזן בלייב, אף אחד מהם לא עובר את ה-200 צופים, אחי, כי הם, כאילו, זה כמה זה עצוב, אחי. זה למה אני אומר לכם, כאילו בתור סטרימר, באמת אני אומר לכם, תבנו את הקהל שלכם שיצפו בכם ולא מה שברקע, ומרגיש לי כאילו זה, מה זה פוטנציאל מבוזבז כזה, אתם יודעים, אני לא מדבר על זה כי לדעתי הארפי זה תוכן חר או משהו, לדעתי באמת זה מטורף אחי, ולדעתי זה מפתח את הגיימינג ויש בזה הרבה בונוסים, אבל לדעתי יש כל כך הרבה פוטנציאל מבוזבז שכאילו הם עושים רק את זה, ואני לא אומר כאילו רק בגיימינג אחי, כאילו בסדר, יש הרבה שמתלוננים שאין מה לשחק בגיימינג, שלדעתי זה בכלל הזייתית, זה שעכשיו אין לכם איזה משחק טרנדי אחי כמו CS או איזה משהו בסיסי אחי לשחק, זה לא אומר שאין משחקים, אבל אתם יודעים, כאילו אתם יכולים לעשות גם דברים אחרים אחי, IRL אחי, יש כל כך הרבה נושאים ודברים וזוגי סטרימים שאפשר לעשות אחי, כאילו למה לא לקחת לפתח את זה, לנסות לשבור את הקיר, לנסות לפתח דברים אחרים, כאילו אתם מבינים, בגלל זה לפעמים זה קצת כואב לי כזה מהצד, זה לא בגלל שאני שונא אותם או שאני מזלזל להם מאוד בהם או משהו, אתם מבינים? וואלה אני אשים אותו אבל בסי כזה, כי לפעמים אני מרגיש שהוא לא עקבי כזה, יש לו... אני מבין אותו אחי, יש לו את הבעיה של העקביות אחי. לפי טעם אישי... אני חושב שהייתי שם אותו בסי כזה אחי. אני מרגיש שאני יכול לצפות בו איזה 10 דקות, 20 דקות, שזה וואלה תדעו שזה יחסית זמן ממוצע מטורף אחי. תדעו שבאמת הזמן ממוצע אצל סטרימרים אחי, בערך אצל כל צופי זה 9 דקות אחי. נהיה לי, אצלי ביוטיוב זה היה 20 דקות, 27 דקות, משהו כזה, זה היה... היה לי איזה סטרים 12 שעות אחי, שהיה לי זמן צפייה ממוצע 37 דקות אחי. זה היה משהו בלתי יומן אחי, באמת.
די, איך אני שונא להגיד, אני שונא לדבר על זה, כי גם זה מרגיש שאני מוצץ לעצמי את הזין, כמו כל אלה שישר מפרסמים באינסטגרם, אחי, כל פעם שהולך להם איזה לייב, ישר מפרסמים את האנליטיקו, תראו איזה זין, אחי, תראו איזה מטורף אני, מספר, הגענו לחמים בטרנדינג, כאילו, זה בסדר לדבר על זה מדי פעם, כי וואלה, אתם יודעים, זה סבבה לתפוך על עצמכם לפעמים בשכם, אבל אני מרגיש כאילו אין יותר צניעות בקהילה, אתם מבינים? אני, באמא שלי צ'אט, אני כל לייב ב-2020, 2021, 2022, כל לייב הגיע לי לחמים, אף פעם לא פרסמתי פתאום באינסטגרם, בום, תראו כמה צפיות קיבלתי, תראו איזה זין אני, אתם מבינים? כאילו קצת ציניות, קצת, כאילו בסדר, מדי פעם מפרסם ולהרגיש זין, סבבה, גם אני עשיתי את זה לפעמים, נראה לי בלייב האוכל, בלייב של סקאלה, אחי, גם הייתי פרסמתי כאילו את הסטטיסטיקות, כי זה וואלה, כן, לתפיחה בשכם, וואלה, לומר לכם כל הכבוד ולהרגיש כמו זיינים, וואלה, כן, זה מטורף, וזה כאילו יש לכם איזה סטטוס ואתם מרגישים זיינים. אבל קצת צניעות, אחי, לא כל דבר, לא כל שטות, אחי, אתם צריכים לזיין את המוח ולהרגיש כאילו אתם הכי מטורפים בעולם, אתם מבינים? זהו, זה דעתי אישית, אחי. קצת צניעות, אחי, חסר צניעות, אחי, אני מרגיש שחסר צניעות בעולם הזה. מה, לדעתכם, לא שאתה, אתם לא הייתם רוצים שקצת אנשים יהיו צנועים? לא ציניות, צניעות, צניעות, יא אוטיס, לא ציניות. אתם מדברים על טרנינג, גם סינגל פלר, מה יש לך, אחי? סינגל פלר יש מלא, אחי. טוב צ'אט, בוא נמשיך, ZS אחי, מה זה, מי זה האנשים האלה? הם כולם בארפי כאילו, הכל זה ארפי, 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 ארפי? די רז, מה אתה פאקינג מפרסם את זה פה אחי? מי זה מעניין? זה מעניין לי את הביצה אחי, באמא שלי מצידי האולם הזה שהתפוצץ אחי. לא אכפת לי שדניאל ליונה ודה כהן הולכים עכשיו לסרט של המיניונים. אתה פאקינג שומע את עצמך אחי? לא באמת כפרה עליך, פליז אחי, אני מתחנן אחי. אני מתחנן אחי, פליז, תגיד לי שאתה לא באמת רציני לגבי זה. דיפרסיה, ראית מה הבסינים עשיתי היום? מה הבסינים עשיתי היום? מה הבסינים עשיתי היום? מה משהו בסינים עשיתי היום? אין לי מושג מזה, אין לי מושג מזה, אין לי מושג מזה, אין לי מושג מזה. אין לי מושג מזאת, מזאת, צ'אט מזאת. מה קורה, מה איתך הראל? מה לצחוק עליהם, אחי? אתה יותר מסכן שאתה צוחק עליהם, מה מצחיק בזה, אחי? תנו בן לאן, אזק 052583, don't ban me please, הבני וידר הבן זונה הזה. יאללה, אחי, כוסי אמא שלך. עושה פורנו? היא עושה פורנו? מה? יש מישהי שעושה, יש גיימרית שעושה פורנו? אחי, נראית ילדה בת 17-16. או, תודה רבה, יציאלקי על ה-200 ביץ, יא מלך, אוהב אותך, אחי, תודה רבה לתרומה, זה עוזר לי המון, אחי, תזכה למצוות, למצוות. צ'אט, תנו לו לבבות. סורי שאינתי טייס, אני באמת איבדתי תקוות עם ה-TTS הזה, אין לי מושג. מה לך פה? איזה פורנה? מה אתם מדברים? וואלה, מעניין אותי. זה זאתי חברה של... זה זאתי שפרסמו... זה שפרסמו עליהם בישראל בידור שהם יצאו, אחי? יש לה אונלי פנס? וואלה, אישית בחיים לא הייתי רוצה לצאת עם מישהי עם אונלי פנס. כאילו, לא יודע, זה לא לבנות על מערכת יחסים לטווח הארוך, אתם מבינים? אבל בלזיין, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, כאילו, מי אני שישפוט בכלל? לא מכיר, לא מעניין, לא מכיר, לא מעניין. מי זה? אחי, זה לא הזה מ-The Last of Us? מי זה? למה זה נראה תמונה מטורפת, אחי? אם זה במציאות, זה נראה תמונה מטורפת. אין לה, הדליפו סרטונים שלה? יייקס, אחי. זה יייקס, אחי, זה באמת יייקס. זה למה צ'אט באמת, בנים, בנות, בחיים אל תשלחו נוץ. בחיים, זה לא שווה את זה, צ'אט. לא שווה את זה, למה לשלוח את הציצי, את הזין שלכם? בואו, בנים, גם אני אתכם, כי רוב הבנות לא רוצות לראות בכלל דיק פיקס, אף אחד לא מתלהבת מזה, אחי. אבל בנות זה באמת לא שווה את זה, כאילו באמת אתם סתם עושות את החיים אחי. עושה סמר של ארפי? כאילו, מצד אחד אני מסתכל על זה ואני אומר וואלה מטורף שסוף סוף יש עוד סטרימרים אחי ובאמת מסטרימים גיימינג. מצד שני, אחי זה הכל אותו דבר אחי. זה קרוביס נכון? מי זה? זה גם ארפי. זה שו. לא יודע, לא כזה צופה בשו, איך אני בכלל אדרג אותו אחי, אני לא נראה לי הוא סטרמר בכלל. ליאור דיין. יאללה, פעם הייתי צופה בליאור דיין שהוא משחק דוטה באמצע הלילה. וואלה, אני חושב שלפי מקצועיות, ליאור דיין בזמן האחרון די מטורף אחי, הוא משדר כל יום אחי, לפי מה שהבנתי, לפי מה שאני ראיתי. וואלה, הוא גם אחלה גבר, הוא אחלה בן אדם, הוא מדבר לעניין אחי, לפי טעם, בגלל שהוא סרק ארפי, אני אשים אותו בדי. אבל לדעתי יש לו פוטנציאל מטורף אחי, לדעתי הוא יכול להיות אחד הסטרימרים המובילים בארץ אחי. ושוב, לא יודע, יש לו איזה נטייה סוף כל הזמן הלך לטרנד, נכון? פעם הוא היה בפורטנייט, עכשיו הוא בארפי אחי. כאילו, אני אגיד לכם את הקטע, אין בעיה לשחק משחק אחד, גם הסטרימרים האלה רוצים לשחק משחק אחד כי הם רוצים להתפקס רק על משהו אחד וזה בסדר. אבל ברגע שאתה מתפקס על משהו אחד אתה לא בונה את הקריירת סטרימינג שלך לטווח ארוך, אתה מבין? כי ברגע שזה ימות אחי, מה אתה תעשה אחי?
כאילו בוא, אתה חווית את זה על בשרך אחי, עם הפורטנייט אחי, אז כאילו... אני לא מבין למה לעשות את אותו דבר, אתם מבינים? אחר הרשימה... די כבר עם הרשימה שלך, it's shitens! בינתיים קרה? התפוצצתי אחי, התעלפתי בלייב. גולם. אולי אתם יודעים, לדעתי גולם יכול להיות סטרימר מטורף. לא יודע, לפעמים אני מרגיש שהוא מוגבל כזה, הוא לא יודע איך לי... לא יודע, הוא מרגיש שהוא כזה... לא יודע, העיפרון שלו מחודד, העיפרון לא הכי מחודד בקלמר? השטר לא הכי נקי בארנק, אתם מבינים? לפעמים הוא מתנהג כמו מפגר. אבל וואלה, אני נהנה מהסטרימים שלו, אחי, אני ממש אוהב את הסטרימים שלו, אני אשים אותו בשיא גבוה, אחי. אבל לפי מוקצויות שוב, אני שם אותו עלי, כי הוא בכיין מניאק, הוא... לא יודע, הוא מתבכיין כזה, אחי, הוא כל פעם עוזב את זה, אחי, אין, מנטלית הוא לא... הוא לא מתאים לדעתי לסטרימינג, הוא לא מתאים לעולם הזה, הוא רק אוהב לבכות, אחי, כל הזמן. והוא מרמלה. אתם מבינים? אז הכל מתחבר, אחי. לא דירקת את רונו טטאקו? איפה אתה רואה אותו, אחי? רונו טטאקו לא סטרימר, אחי. רונו טטאקו, מי זה, מה הקשר, אחי? הוא לא פה, נכון? לא דירקת את נוטו טטאקו, אני דרג את אמא שלך, אחי. גוסי, מי אמא שלך? יש לו תמונה של NFT, צריך לקבור אותו בקבר, אחי. צריך לשרוף אותו, אחי, במשרפות. מי זה וואנג'י? מי חושב הוא שם את וואנג'י? מה זה וואנג'י, אחי? מי חי בסרט? אתה ועוד צריכים למצוא תוכן? מה זה אומר? מי צריך למצוא תוכן, אחי? הבן שרמוטה, אני ליטרלי יכול לעשות תוכן מהשכים שלי שעתיים, על מה אתה מדבר? הכל יהיה בסדר, שיפרמן, יום אחד אתה תהיה בסדר, אחי. תגיד, מה הוא מה עם המנורה בחדר שלך? הוא עלה בסדר גמור, מה איתה? אתה מדבר על המנורה ב... ליאב, אני לא רוצה לשדר במקביל בטוויץ' וביוטיוב. יש סיבה שאני לא משדר ביוטיוב, אתם לא מבינים את זה? או, אני לא יכול, אחי, אני לא יכול עם האנשים האלה, כאילו, למה אתם חושבים שאני לא משדר ביוטיוב, אחי? אני באמת שואל אתכם, למה? כי אני רוצה להצליח? כי אני רוצה, כי אני חושב שאי אפשר לשדר שם? אני יכול לשדר שם כל מתי שבא לי, אחי. למה כל פעם אתם על זה? גם זה מישהו שסאב שלי, אחי, זה תסביך של החיים. טוב, IGZ אחי, וואלה, פעם את IGZ, ממש אהבתי, כאילו מה זה ממש, הייתי צופה לו בסטרימים יותר, אבל לא יודע, בזמן האחרון אני מרגיש שהוא כזה יותר מאבד את עצמו, הוא לא מוצא את עצמו כזה, הוא צריך יותר להתפקס, לא יודע, הוא... לא יודע, אני מרגיש שהוא כל פעם מחפש את עצמו ולא מוצא את התוכן שלו, הוא לא מוצא את המקום שלו כזה, לפי טעם אישי אני אשים אותו ב-D כזה, ולפי מקצועיות אני גם אשים אותו ב-D, הוא לא מקצועי בכלל אחי, הוא פורש למלא זמן. הסטרימים שלו נראים אותו דבר כבר שנים אחי, האינטרו שלו של הלייבים לדעתי זה אחד הדברים הכי מזעזעים שהיו באינטרנט, אבל וואלה יש לו פוטנציאל אחי, יש לו פוטנציאל גדול, הוא מזיין את המוח, כן הוא מזיין, בסדר אחי זה טוב לזיין את המוח, אתה צריך לזיין את המוח אם אתה רוצה להיות סטרימר. וואלה שאת יש לי פיפי אחוש שרמוט אחי. פרסי ראיתי, שלחו לי קליפ שדירקת אותי אחי, מה קרה יש לך אגו, אתה לא יכול לדרג אותי אחי, נתתי יותר למור לאגו, מה אתה ישר נעלב אחי, אז דרג אותי גבוה אחי, מה קרה אחי, מה, דרג אותי נמוך, דרג אותי גבוה, מה אכפת לך להגיד מה אני, מי אני אחי, יא בן זונה, כמה זמן היית פה, אימא לי, מה איתך, GSH המלך, אוהב אותך אחי, מקווה שתהנה מהסטרים אחי, אין על טוויץ' שט, אין על טוויץ' בעולם, כל מי שביוטיוב מוגבל שכלית שט אוטומטית, שאתם עוברים לטוויץ', המנת משכל שלכם עולה ב-5, ויש לכם 5% יותר סיכוי להתקבל למכללה שתרצו להתקבל אליה בעתיד, אתם מבינים? הבנתם? ורק שתדעו, אם אתם, כל שעה שאתם צופים בי בטוויץ', אתם, יש לכם סיכוי של 10% להרוויח 500 שקל, אחי. רק שתדעו אחי, צ'אט מי זכה ב-500 שקל? תגידו אני, נכון? תגידו שזה נכון. למה מכללה? אחי אתם צופים בסטרימרים אחי אני... סתם אחי, טוב פורסי אחי. וואלה לפי טעם אישי אני נראה לי אשים את פורסי כזה בסי. אני אוהב שהוא מגוון אחי, אני אוהב את הסטייל של הסטרימים שלו, אני אוהב שהוא עושה וריאטי. לפעמים אני מרגיש כזה שהוא מנסה לבדר בכוח כזה, הוא לא מוצא את עצמו, הוא לא יודע, לפעמים אני מרגיש שהוא כזה מסתכל על הצ'אט והצ'אט לא רץ יותר מדי מהר והוא נזכר כזה שהוא בלייב, הוא מתחיל להילחץ והוא כזה אומר לעצמו טוב אני חייב לבדר, אני חייב לבדר וזה מה שדופק אותו, אבל אם הוא באמת ישים זין ופשוט יתנהג טבעי אחי, ושוב, אותה הבעיה שאמרתי על הסטרימרים הקטנים, אם הוא באמת היה עושה דברים יותר, אתם יודעים, מושכים, יותר משהו שמושך קהל ולא משחק משחקים, מה שבזין שלו משדר רק בטוויץ', כאילו אין בעד שדר בטוויץ', אני בעד שתשדרו בטוויץ',
אבל בואו, כאילו, אתם חייבים לשדר גם ביוטיוב אם אתם סטרימרים קטנים אחי, אתם חייבים את החשיפה הזאת, ואם אתם לא משדרים ביוטיוב, אם אתם משדרים בטוויץ' לפחות תשדרו כל יום, תשקיעו אחי. בטוויץ' זה לא כמו ביוטיוב לשדר שעתיים בפעם בשלוש ימים אחי. בטוויץ' אתה צריך לשדר כל יום, לעבוד, אז אם זה מה שאתה רוצה, תעבוד, אז אם זה מה שאתה רוצה לעשות בעתיד אחי, וזה מה שאתה רוצה להשקיע ואתה רוצה להצליח בזה, תעשה את זה אחי, תעבוד על זה. כל השאר זה סתם מכשולים אחי ותירוצים אחי, אתה מבין? הפחד זה האויב אחי, מה מג'סטר אמר? הפחד זה האויב אחי, אתה מבין? אז הכל בסדר אחי, כאילו... וגם אם אתה בטוויץ' אז שוב, אתם צריכים לדעתי גם, לפי המקצועית, תפרסמו קליפים בטיק טוק, ביוטיוב, כאילו, תנסו גם להשיג דברים מפלטפורמות אחרות, כי לדעתי באמת שאת... להצליח מאפס, כאילו, לא יודע אם להצליח מאפס זה בלתי אפשרי להצליח בטוויץ', אבל להצליח מאפס, כאילו, להתפתח בטווח הקצר בטוויץ' זה מאוד קשה מאפס, אתם מבינים? מכלום, כאילו, מרק לעלות לסטרימים בטוויץ', אחי. וגם מרק לעלות לסטרימים בטוויץ' פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אחי. מי שרוצה להצליח בטוויץ', עולה לסטרים כל יום, 4, 5, 6, 10 שעות כל יום, אחי. ככה זה מלחמה אחי, מה שהולך בקהילה בחול אחי, זה מה שהולך באנגלית אחי, ככה אתה צריך להצליח באנגלית אחי, לא שיש לך קשרים או שאתה משקיע את הפאקינג תחת שלך אחי. אז לפי מקצועיות אני אשים אותך ב... וואלה אני אשים אותך ב-C אחי, כי אני חושב שאתה כן מקצועי אחי, אני אשים אותך בדאבל C אחי, דאבל C אחי, חצי מסכימה האמת? די די, את לא מסתכלת על התמונה המלאה, את אוהבת אותו כי הוא ג'וסר, כוסים אמא שלך, אבל וואלה זה דעתי אישית, מקווה שתקבל את זה פורסי, אתה יודע, לא תרצה עכשיו לבטל אותי, לא יודע, לזיין את המוח ולהקליט אותי, אני לא אדבר על זה קיצר, אוהב אותך אחי, מקווה שתיקח את זה לתשומת לבך. מי זה? זה שוגר, נכון? הוא עושה רק ארפי, לא יודע, אני לא צופה בו אחי, לא, אף פעם לא צפיתי בשוגר. הוא נראה אחלה גבר, אבל הוא נראה גם מהחומר שעשו עם סטרימינג אחי, הוא פעם שידר פורטנייט, נכון? הוא היה ב-UNP, שוגר היה ב-UNP, הם היו כמה ב-UNP, אני לא זוכר, הוא דראפטס. אתה לא טועה, אבל יש הרבה יותר מזה שאתה מתחיל, אתה חייב לעשות תוכן מחוץ לטוויץ' שאתה לחול. אה? אני... לא, ברור, אני מדבר... בכללי, אני אמרתי שטוויץ' זה... בחול זה מלחמה פשוט, אין מה לעשות. את חייבת להסכים איתי שכדי להצליח בטוויץ' את חייבת שדר כל יום פעם אחר פעם. את עוזבת ליומן, אף אחד לא זוכר אותך. טוב, צ'אט, אני כבר ממשיך. אני בינתיים אלך להשתין. אני שם לכם את המוזיקה האהובה עליכם. אני כבר בצ'אט, יש לי פיפי דחוף אחי, אני הולך להתפוצץ. יש לי פיפי צהוב ניון כי אכלתי את המולטי ויטמינים אחי. צ'אט, אם אתם מרגישים מתים, אני מה זה ממליץ על זה באימא שלי אחי. כאילו אני מרגיש מת, אבל אני מרגיש מת פחות שאני לוקח את זה. עושה לי פיפי צהוב אחי. שזה לא שם וזה הולך די טוב עם הגולד סטאר אם לא בא לך אז זה כלום וזה לא חשוב והעולם מלא ביבור אז יצאתי לטיול תגידי מה בתחת אני מוסל המושלם אני מוסל המושלם אני מוסל המושלם מה קיטה
מקיטה, אני הולך לדחוף לך אצבע לצחת, מקיטה. אחי, נשמע שזה הטים הכי מטורף, ונשמע שהוא הווילן הכי מטורף בדרגון בול, אחי, לא אכפת לי מה אתם אומרים. נשמע שמישהו אוהב את מג'ין בו, אתם הילדים הכי מסכנים בעולם, אחי. איך אפשר להגיד, אני לא חושב שמישהו חושב מישהו פה חושב שמג'ין בו זה הווילן הכי טוב בדרגון בול? טוב, שאת בוא נמשיך, אחי. מי זה? מי זה, אחי? אחי, אם אתה לא יודע מי זה סל, אז וואלה, בסה להיות אתה, אחי. פספסת איזה, יש לך חוסר בתרבות, אחי. טוב, בוא נשים את הצ'יל, אחי. בוא נמשיך את הרשימה, יואו. עודד. איפה הייתם דרגים את עודד שט? מה זה, אחי? עודד ההומו. בוא נראה מה אתם דרגים, בוא נראה מה, איפה הייתם דרגים עוד? לך, כנסו לו ללייב, תצפימו לו, איי. סי? אלא, יכול להיות סי. שיט! הוא רואה אותנו! הוא רואה אותנו! רואים אותנו! רואים אותנו! יקיר! יקיר! איך חסרי תוכן, אחי! לא היה צפקי, אחי! אתם לא... אין איזה קאפט לשחק, כי הבני שרמוטות. וואלה, רק בגלל שעודד בלייב שלי, אני לא מדרג אותו, אחי. טוב, פרטיזן, אחי. סתם, אחי. בוא נהיה קצת כנים, אחי. ואלה לך לעלות קליפים שלך מטוויץ' ליוטיוב, זה אחלה קריירה. וואלה, זה התכנון, אחי, אני מתכנן לעלות קליפים לטיק טוק וליוטיוב, ואני עדיין עובד על זה, אחי. אני אגיד לכם מה התוכנית שלי, אני רוצה כאילו שיהיה לי עורך אחד, שערוך לי פשוט פעם בשבוע, קטעים מהשבוע, ושזה יערוך טוב. ואני צריך עורך אחד שפשוט יערוך לי שורץ, שאני אעלה את השורץ האלה ליוטיוב ולטיק טוק, וזהו, אחי. אתם מבינים? אז אם מישהו רוצה, שלחו לי הודעה בדיסקורד, אני יודע שאני כל פעם מדבר על זה ומסנן אתכם. אבל הפעם חלס, אני באמת רוצה להריץ את זה הכי חלס, אחי, אני לא יכול כל פעם ללכת להפסקה שלוש שבועות, לזרוק זין הכי חלס, אחי, אני באמת רוצה לנסות להצליח בטוויץ'. אתם יודעים מה המטרה שלי בטוויץ'? באמא שלי. המטרה שלי בטוויץ' זה להגיע לדעתי לממוצע 2,000 צופים שוב, אחי, כמו שהיינו ביוטיוב, אחי, שהייתי משחק כל מה שבזין שלי, אחי. זה המטרה שלי, אחי. ברגע שאני אעשה את זה, אני אשים זין על כולם, על כל מי שפאקינג אי פעם זלזל בזה שעברתי לטוויץ', ואז אני אחזור ליוטיוב, אחי. יאללה, כוסי אמא שלכם. כבר שנה וחצי אתה אומר את זה? כן, כן. טוב, פרטיזן. קודם כל, לפי טעם אישי, אני באמת... קודם כל, אני חושב שלפי ארפי, לפרטיזן באמת יש ארפי מטורף. מצד שני, אני יודע בידיעה שהארפי, רוב הארפי הזה הוא מבויה מראש, והם כבר מתכננים מה לעשות מראש. ושוב, אני לא כזה נהנה מזה, והוא עושה רק את זה, ו... פעם באמת אהבתי לצאת באוריאן, אהבתי לראות את אוריאן, את הסטרימים שלו בגללו, אהבתי אותו. שהוא משחק, הוא היה צ'יל כזה, בחור צ'יל, אהבתי לראות את הסטרימים שלו בזכותו. אבל לא יודע, אחי, אני מרגיש שכל הסטרימים שלו זה אותו... כאילו, מה זה אותו דבר? זה כאילו ארפי, אתם מבינים? ואני פחות מתחבר לזה. אז אני אשים אותו בדי גבוה, כי הוא באמת מקצועי. לפי מקצועיות, אני חושב שהוא מטורף לפי כמות הזמן שהוא מעלה. שוב, לפי טעם אני אגיד לכם שוב, לפי הטעם אני לא כזה אף עליו, כי הסטרים של פרטיזן, שוב אמרתי לכם, לדעתי, כל אחד יכול להיות עם דעה שונה, לדעתי סטרים, סטרימר, הסטרים צריך להתפקס עליו, אחי. הסיבה שבאים לסטרים, התוכן שרץ, לא תמיד כן, אבל הסיבה העיקרית, המרכזית, זה שאתה מריץ את התוכן, שאת אני גדלתי ביוטיוב, לא בגלל דרמות, לא בגלל משחק ששיחקתי עם מישהו, לא בגלל איזה זיון מוח שעשיתי, איזה מצצתי להדיר אלעד, אני באמת גדלתי מליצור תוכן בעצמי, אחי, אני לבד סולו, לבד פה, אחי, כאילו, כן, היו פעמים טובים שהבאתי אנשים אחרים, אבל נטו, אחי, הסיבה המרכזית שעליתי, אחי, זה נטו, אני רצתי את התוכן בעצמי, אתם מבינים? אני סתם גם מדבר על זה, כי איזה אנשים חושבים שאני נרקיסיסט, אחי, ואני מת על עצמי, ואני, כאילו, זה מטורף, אבל אני באמת חושב שזה מה שסטרימר אידיאל צריך לעשות, אחי. ואני חושב שפרטיזן, בין אם הוא בארפי, או ב... כאילו, גם אם זה לא ארפי, גם הלפני, בין הפודקאסטים שלו, שהוא היה מביא את סטטיק וזה, וזה מטורף, הוא היה עושה פודקאסטים מפורסמים, אבל אף פעם הסטרים לא מתרכז בו, אתם מבינים? גם בארפי, אחי. נגיד רונן, רונן עושה ארפי, הארפי של רונן מרוכז ברונן, אחי, אני צופה בארפי של רונן, כי וואלה, רונן מצחיק, אחי, הוא מריץ את הדברים, אחי. אבל אני מרגיש שאני צופה בפרטיזן, וזה לא בהכרח דבר רע, כן? זה לא דבר רע, אחי, אני לא אומר שזה דבר, אני אומר את זה לפי באמת הטעם האישי שלי. אני שונא לצפות בסטרימר שכל התוכן זה מה שקורה מסביבו, אחי. אתם מבינים? זה כמו... נגיד, אני... זה למה אני לא אוהב, נגיד, לצפות באדין רוס, אחי. כי כל הסטרימים שלו זה רק המסביבו, אחי. אתם מבינים? וזה לא בהכרח דבר רע, זה פשוט העדפה האישית שלי, אתם מבינים?
לפי מקצועיות אני חושב שפרטיזן מטורף, יש לו איכות מטורפת, הוא עולה כל יום כמעט לסטרים ארכי איזה 8 שעות, אפילו שעדיין זה שסוחבים אותך ואתה לא מריץ את הלייב אחי זה הרבה יותר קל לדעתי, אבל עדיין זה מאוד קשה. מה זה היה? מה זה הסאונד הזה אחי? למה לא זוכר מה הסאונד הזה? מה זה הסאונד הזה אומר? מה זה הסאונד הזה? צ'אט. אבל לא יודע, כאילו... שוב, אני מרגיש ש... לא יודע, זה כזה כואב שזה רק דבר אחד, אתם מבינים? זה כאילו... לקרוא לזה מקצועי? אני שם אותו ב-A, אחי, אני שם אותו ב-A גבוה, אחי. אני שם אותו ב-A גבוה, הוא כן עושה עבודה מטורפת ב-RP, אחי, הוא משנה באמת את הסצנה, אחי. כאילו, אני כמעט... כאילו, הרוב בזכות רונן, כן אפשר להגיד שלא הרוב בזכות רונן, אחי, אבל הוא באמת לקח את זה צעד אחד קדימה, אחי. ובואו חבר, הוא מרוויח יותר ממה שכולנו מרוויחים בחודש, אחי, מהשרת הזה. שזה גם קצת כואב לי, שבטח רצים שם, אתם יודעים, משחקי כספים, אחי, כל מיני מניפולציות, בירוקרטיה, איך קוראים לזה? קומבינות, אחי. אתם יודעים, בטח כאלה ילדים, אחי, שמשלמים מון תואפות של כספים כדי להיכנס לזה, אבל אין מה לעשות, אחי, זה גם... הוא רוצה גם להרוויח מזה כסף, אחי, זה הפרנסה שלו, מה תעשו? אתה משחק גנשין? וואלה, לא שחקתי גנשין מלא זמן, אחי. תודה רבה, עומר, על הפלישה עם הצופה אחד, עומר, תודה רבה, אני לא יודע מי אתה, אחי. אוהב אותך, אחי. תודה רבה, פיטפו, קיוטי וטייגה סאקה על הפולו, המלאכים שאתם בא לכם לעשות פולו, אני מאוד אשמח. תגיד, הציאלקה, קראתי את התרומה השנייה שלך, תודה רבה, לא 300 ביץ, אחי, אוהב אותך, אחי. מעריך את זה מאוד. כן, כן, כל החי חכמון האלה גם, אני לא יודע, לא באמת אני בקיא בסיפור, אבל אני מבין שמשהו מסרח, אחי, צ'אט אין מה לעשות, שהכסף רץ, אחי. האידיאולוגיה שלך, איך שאתה מתנהג, משתנה, אחי, אין מה לעשות, אחי, זאת האמת, אחי. ובואו, בנעליים שלו, אתם גם, רובכם הייתם מתנהגים אותו דבר, ככל הנראה, אחי. המפל לא חזר כבר 7 שעות, אני מכור. שאתה דבר שטווילה מחובר לפאקינג אינפוזי, אחי. חכה, אני לא נכנס לזה, אחי, כי אני רוצה עד שאני אגיע לרמה 200 לשחק נטו בסטרים, ואז אני כבר אשחק גם קצת אוף סטרים, אחי. רוצה לראות את הפרוגשן רק בסטרים, אחי. מה איתך, טווילה, המלך? איך אתה מרגיש, אח? אני יודע, אני לא כזה בקי מי שונאת מי הכי בארפי, זה לא כזה מעניין אותי אם אני איתכם כן. הפעם היחידה שאני צופה בארפי זה ברונן אחי, כי הוא מצחיק אחי בתור אברהם. או בתור כל דמות אחרת שהוא עושה. אבל שוב, אתם יודעים, גם ברונן, אני עוד מעט אגיע לזה, אני חושב שכאילו, אנשים אשכרה, יש אנשים שאשכרה יותר רוצים לראות את אברהם מאשר רונן, אתם מבינים? טוב, צ'אט, איפה הייתם שמים את מוטי אחי? לפי הטעם שלכם. לפי טעם אחי, איפה הייתם שמים את מוטי? אחי, אני אפקה כל יום במייפל, אחי, אני נכנס ואז לא עושה כלום. בי לפי טעם אישי, אס הייתם שמים אותו? וואלה, לפי בן אדם הייתי שם אותו אס, כן, לפי בן אדם שאני אוהב הייתי שם אותו לפי אס. לפי טעם אישי, אחי, לא יודע לדבר, לפי טעם אישי נראה לי אני שם אותו כזה בבי. בא לי אפילו לשים אותו ב-C בזמן האחרון, כאילו, אחי, זה כזה לא מעניין אותי, המשחקי סימולציה שהוא שוטף כלים, אחי, או לא יודע, כאילו, יש לפעמים קטעים שהוא משחק משחק אימה, וזה משחק אימה כזה בשקל, והוא כל משחק אימה חייב לקרוא את כל הסיפור, כאילו, יש איזה משחק אימה, אחי, הוא צריך גם לקרוא את הסיפור עליך, נייר טואלט, הגיע לך לתוך החוש של התחת, אחי. ולפעמים זה משעמם אותי ממש, כאילו, אני לא מצליח לצפות בזה, אבל שזה נטו מוטי, אחי, מדבר על החיים עם הצ'אט, משחק עם את המשחקים שהוא אוהב, וואלה, זה ממש כיף. יש לו קטעים שהוא משחק עם החברים שלו מהמכללה, נו, הילדים בסיכון האלה, לא יודע, זה גם משעמם כזה, פעם אחת שיחקתי איתו סטארדו ואלי, והיה איתו מישהו, אחי, שפשוט הסביר לנו את כל המשחק מאפס, וכאילו, אחי, תן לשחק את המשחק, אחי. אבל חוץ מזה, אני מאוד אוהב את מוטי, אני חושב שהוא בין הסטרמרים הכי טובים בארץ. הלוואי היום משדר יותר בטוויץ', אחי, לדעתי הוא יותר מתאים לטוויץ', אחי, מאשר ליוטיוב. ועכשיו יש לו גם את הערוץ הזה, לא? מרתף הילדים של מוטי, אחי, שהוא רוצה לעשות מופע אימים כזה. הוא רוצה יותר ללכת לכיוון הזה, ואני יודע שהוא גם ממש מצליח בטיקטוק, נכון? אז וואלה, אני ממש שמח בשבילו, אני יודע שהוא גם במעבר דירה, אחי, ווואלה, אני באמת מאחל לו רק טוב בכל החיים, אחי. ווואלה, רק שתדעו שהוא הביא לי וייפר של וויד, אחי, ב-1,600 שקל בחינם פעם אחת. אז זה הסיבה היחידה שאני אוהב אותו. תדרג את עודד? צ'אט, לדרג את עודד? לדרג את עודד? מה קורה, מור, ערב טוב, אחי? וואלה, ערב טוב, אחי. צ'אט, אחרי זה נראה לי נכנס לקאפד. אחי, מי משחק באמריקה, אחי? מי משחק עם הלאגים האלה? יש אנשים באירופה, אחי. מי אוהב לשחק אמריקה, אחי, שכל צ'אנל תפוס, אחי, זה ריבוט, אחי. כאילו אתה עושה פארטי עם אנשים, אחי. איזה סיבה שצחק אמריקה, אחי. טוב, צ'אט, בוא נדרג את עודד. בוא נדרג את עודד, צ'אט. בוא נראה כמה ביצים שלו ירטטו. יאללה,
רק שאמר על הקרב, אולי ניצא מאז, יש לו בינתיים, ואז הוא לא יוכל... הנה, שיט, הוא בא, ידעתי. שיט, ידעתי, אמרנו לך, צריך לצאת, יא... זה אוטיסט, אחי. אתה יודע מה יריב על אוסטים שתי ויורז, מה קרה? סוף סוף אתם משדרים קצת בטוויץ', צ'אט, שדרו באמא שלי, צ'אט, תחשבו באמא שלכם. 400 איש מכם משדרים, אחי, בטוויץ', סבבה? שתי צופים אתם מקבלים, שלוש צופים, אני מתחיל שידור, כולם פולשים אליי, 2,000 צופים, אחי. בוא נצ'אט, אני רוצה לבדוק משהו, תגידו, אם אתם פותחים, אם אתם פותחים את הלייב שלי בדפדפן חדש, כאילו רואים אותו בשני דפדפנים, הכמות צופים עולה? או נגיד סתם, אני נותן דוגמה, אם אתם עכשיו, נגיד רואים את הסטרים בדפדפן אחר, נגיד פותחים את הכרום ופותחים את הפיירפוקס, או נגיד רואים מאותו המשתמש, פותחים את ה... במחשב ופותחים בפלאפון, אני מקבל כאילו שתי צופים על זה? אבל זה מעניין לדעת אם זה ככה, אחי. ומעניין אותי לדעת אם כמות צופים בטוויץ' זה נטו רק ממשתמשים רשומים או גם לא רשומים. אפשר באותו משתמש? לא, נגיד סתם תנסו עכשיו להיכנס נגיד מדפדפן אחר, לא למשתמש, כאילו בתור גסט, אחי. אי אפשר, לא, לא נראה לי אפשר לדפוק את המערכת, אחי, בדוק, בדוק סטרימרים, סטרימרים בו משתמשים בזה, זה בדיוק היה לי לראש היום. טוב, את מוטי לפי מקצועיות, לא יודע, אני מרגיש שהארפי קצת החליש אותו כזה, אני מרגיש שהוא כבר, לא יודע, אני מרגיש כאילו מצטער על זה שהוא עשה את זה, אבל וואלה שהוא משקיע, אחי, הוא אפילו לדעתי יכול להיות ב-A, אבל אני אשים אותו ב-B כזה, אחי. עדיין, אתם יודעים, זה לא, הוא עדיין לא בפיק שלו, לבלקבירד לדעתי עדיין יש לאיפה להגיע, גם לפי טעם וגם לפי... אחי, גם אותו, כאילו גם את דיאקיר שמתי ב-C ו-C וגם את בלקבירד שמתי ב-B, אחי. אבל אני אשים אותו ב-B כזה בינתיים, כי הוא במעברי דירה, הוא גם לא שידר הרבה זמן, הוא לא שידר קבוע הרבה זמן, אחי, הוא... אני מרגיש שהוא כזה קצת מנסה יותר לחפש את עצמו כזה אחרי ה-RP, כי הוא שידר רק את זה נטו, והוא הרגיש שזה הורס לו כזה את הערוץ, כי הוא באמת רוצה להיות ערוץ נטו גיימינג, והוא הולך עם האידיאולוגיה שלו, ווואלה, אני מכבד את זה, אחו שרמוטה אצלו, אחי. תווילה, אתה לא פה? הנה, אתה פה, תווילה, מה אתה רוצה? אתה האחרון. אל תדאג, יא מניאק, התבריינת לבוטיניו, יא בן זונה, אל תדאג, אנחנו נדרג אותך כמו שצריך, אחי. או, רגע, אחי, מה דפק, הצ'אט נתקע לי. תווילה, יא מניאק. תגידו, כולם יכתוב את הווילה המניאק, למה אתה לא מביא למאור ספונסר? הסטרימר הישראלי היחידי, בונה, בתור סטרימר למצא לכם בושה, אחי. בתור חברה ישראלית לא לתמוך באזרחים, בבני עמכם, אחי. יהודי ליהודי, אחי. כולם לתאג את הווילה ולרשום ווירד צ'מפינג. את הווילה ואת האימות הזה. אתם מוכנים מיניונים? מיניון, אתה מיניון של אורן ג'י ג'י, אורן ג'י ג'י. טוב, צ'אט. וואלה, לדעתי, רונן עדיין הסטרימר הכי טוב בארץ. כאילו, אין מה לעשות, אחי. באמת, צ'אט, אני אמרתי לכם, כמו שאקסקוסי ממש אוהב את סאמית, אחי. יש קטעים שהוא תמיד באירועים והוא צופה בסאמית, אני תמיד אוהב את רונן, אחי. באמת שהוא הסטרימר אוהב עליי, לדעתי, אם הוא לא היה מסטרים, אחי, אני לא הייתי מסטרים בכלל, לא הייתי מתחיל סטרימים. הוא נתן לי את ה... כאילו, תמיד אהבתי סטרימים, אבל בחיים לא חשבתי להתחיל להסטרים בעברית, אחי. אני לא יודע למה, ואז שהוא התחיל להסטרים, אחי, והצליח. וואלה, זה נתן לי גם סיבה כזה להתחיל לשדר, באמת, תדעו, רק בירון אני מתחיל לשדר. לפי טעם אישי, אני אשים אותו כזה ב-A, אני ממש אוהב אותו, כאילו, אני... בהתחלה אהבתי את ההתחלה של ארפי, אני חושב שארפי עשה לו ממש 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 טוב, כי הוא כזה לא מצא את עצמו לפני ארפי, הוא לא ידע מה לשחק, הוא לא מצא את הנישה שלו, מה לעשות בלייב. רונן אוהב לשחק משחק אחד ולהתפקס על זה, אתם יודעים לעשות דבר אחד ולהתפקס על זה? וכבר אין לו כך לעשות לייב סיורים, כל הזיני מוח אלה, אני מבין אותו, אחי. אבל לא יודע, לי אישית כבר כזה, כבר יצא אמיץ מלראות את הארפי, אתם מבינים? כאילו, אין לי כוח כבר לראות את זה. וגם אני מרגיש שיש עכשיו בסטרימים שלו יותר אברה מאשר את רונן, אתם מבינים? כאילו, יותר באים לראות את אברה מאשר ליטרלי את רונן הסטרימר, אחי. ככה אני מרגיש אותי, אני לא צוחק. וזה בסדר, כאילו, זה ברור למה זה קורה, אחי, כי הוא באמת עושה את התוכן הזה טוב. אבל לא יודע, לפי תמישי אני שם אותו ב-A, אחי. מתכנן לחזור ל-CS? לא יודע, אחי. בשבילי רונן, אבל באמת יהיה תמיד הסטרימר הכי טוב בארץ, אחי. בא לי לשים אותו אפילו ב-S, אבל לא יודע, אחי. נטו ארפי מוריד לי, אחי, מה-S, אחי. אבל לפי מקצועיות, כאילו, אין מה להגיד, אחי, הוא הבן אדם הכי מקצועי בארץ. סטרימים מטורפים, סרטונים מטורפים, הבן אדם משיג ספונסרים באתי להגיד מפיפה, מפנטה. אחי, הבן אדם שובר קירות זכוכית, אחי, הוא באמת בונה את הדרך לעתיד של הסטרימינג ויצירת תוכן באינטרנט, לדעתי, באמת. והבן אדם אין לו טיק טוק, אחי, תחשוב איזה מטורף זה באמא שלי. בין אם אתם אוהבים את רונן או לא אוהבים את רונן, הוא אגדת סטרימינג, אחי, הוא אגדת אינטרנט ישראלי, אחי.
כאילו, בסרטונים רק לאחרונה הוא נהיה אגדה, אבל אני חושב שבאמת נטו סטרימינג הוא אגדה ישראלית, אחי, הוא באמת, הוא לדעתי באמת הסטרימר הראשון שבאמת נהיה גדול. הוא כמו הרקפול של חול, אתם מבינים? הוא כמו הסודה פופין של חול, אחי, ככה אני תופס ממנו. הוא כמו הסאמית, כאילו, כמו הסאמית, כן. אפילו שהוא פחות מזכיר את סאמית עכשיו. טוב, מורת בכלל לא משדר, אחי. איפה מורת פה? אחי, מורת נעלם, היינו. חשבתי, הוא נעלם מפה. אחי, מה קרה? שחורים החמישי... טוב, גם אותה אני אשים ב-E ו-D כזה, לפי מקצועיות. באמת, אתם יודעים, לדעתי היא באמת הכי טובה מכולם, הכי יותר טובה מכולם, הכי באמת יותר משחקת את עצמה מאשר את הדמות שלה, אחי. נדרג את עודד? טוב, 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 נדרג את עודד, טוב. בוא נדרג את עודד, שט. עכשיו בוא תניכנס, כוסים אמא שלך! עם אמא שלך! יחד איך... אין, יא בן שרמוט הימית של זבל, יא מכור לקוק וכל הסמים המקולקלים, רק שתפסיק לצפות בי בסטרים אני אדרג, אחי. יא בן שרמוט הימית של זבל, יא מכור לקוק וכל הסמים... אני מכור אליך, אהובי! אפילו יותר טוב! עכשיו באמת בא לי למות אחי, מלא. למה אמרת את זה, הבן זונה? הנה יש פוקצי, שיטן זה הבת זונה, הנה יש פוקצי הקטן, הבן זונה הזה, אחי, לפני שהרוב שלו התגרשו והיה בדיכאון, אחי. יאללה, יא בן זונה, אתה והחוש הומור של הבני ערך העשרה שלך. וואלה, צ'אט באמא שלי. כל הילדים שחושבים שזה מצחיק בעתיד, שעוד איזה 5-6 שנים שטיפה תקבלו בגרות מנטלית, אתם תגידו, וואלה, מה הורס צדק, אחי, איזה אוטיסטים היינו, אחי. איך ככה זה יהיה, אחי, אני רואה את זה קורה, אחי. ואתם יודעים מה יהיה עוד 5 שנים, איפה אני אהיה? בקבר. טוב, שון. וואלה, לפי טעם אישי, אני ממש אוהב את שון בתור בן אדם, אני בטוח שהוא יכול להיות אחד המובילי יוצרי תוכן הכי טובים בארץ, הוא כבר כזה, כן, הוא פשוט... כזה אין לו כך לקהילה, אפשר להבין למה, אחי. אבל, לא יודע, לפי סטרימינג, אני חושב שעדיין יש לו לאן להגיע, לאן לשאוף, אחי, אני אשים אותו כזה בסי פה כזה. סי יותר גבוה מגולם. סי יותר גבוה, סי... פורסי יותר טוב ממנו, אבל... אבל, כאילו, הוא עדיין לא שם כזה, כאילו, הוא כן יודע לשדר, אבל אין מה לעשות, שט, הוא בחיים לא הסטרימר, אתם מבינים? אז אין לו את הניסיון גם בזה, אמרתי לכם, להיות סטרימר טוב זה רק ניסיון, אחי. צריך לשדר שנים אחי כדי לאט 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 לדעת איך לדבר, איך להעביר את התוכן, למצוא את עצמך, למצוא את הנישה אחי. למצוא, אתם יודעים מה צריך למצוא? למצוא את המנוש של אמא של עודד ואז לדחוף. אתם יודעים מה צריך למצוא? תרחיק את הנרקומן. למצוא את המנוש של אמא של עודד ואז לדחוף. עוד פעם. עוד פעם. על הכל נכנס לך. אחי, בן אדם פאקינג סטוקר שלי, אחי, מה יש לי לדרג אותך, אחי, מה יש לי לדרג אותך? אתה כאילו מת לדעת אם אתה יותר טוב מיאקר, נכון? זה כל הקטע של האגו, אחי, כוסים משך, אחי. יאללה, שניכם גרים בבאר שבע, צריך לזרוק אתכם לזבל, אחי. סטרימרים גרועים, אחי. כל הסטרימרים... שאת, יש סטרימר מבאר שבע שהוא טוב, כל הסטרימרים מבאר שבע גרועים, אחי. טלוד, פורסי, עודד. מי עוד מבאר שבע? תגידו, גולם מבאר שבע או שהוא מרמלה? לא הבנתי מאיפה גולם, אחי. מטבוחה לא מבאר שבע, מטבוחה חי בפאקינג גרמניה עם 200 קוסיות אחי בדירה אחי. מי זאת? אה, זה שירי הזאת. לא צופה בה, לא מכיר. וואלה, לפי מקצועיות לדעתי אקספינר גם באי אחי. הוא זורק זין אחי, פורש לשלושה חודשים, מה עם מה קורה, איך אני אוהב דרגון בול. פורש לעוד 4 חודשים, איך בא לי למצוא את הזין של גוקו. פורש לעוד 5 חודשים, וואה, איך אני אוהב למצוא את הזין של גוהן. אתם מבינים? צריך להתקדם אל איפשהו. נונסטופ מבאר שבע, אתם מבינים? תודה רבה, אחי הביטה החריף, תודה רבה על הפריים, יא המלך. דניאל בוק, צ'אט כולם ירשום לבבות לדניאל בוק, שהוא הרגיש קצת יותר טוב בחיים האומללים שלו. תודה רבה על הסבא, אחי, אני גם עכשיו מרגיש קצת יותר טוב עם החיים האומללים שלי, אחי. צ'יטן, זאת פה? אם מפה אני לא מדרג את שפוקצי. נשמור אותך על הסוף, אחי. בן זונה. סתם, סתם. צ'אט, תבדקו אם הוא הלך וסגר את הסטרים כמו איזה נקבה, אחי. אפילו לא בדקתי אותך, אחי. זה סתם היה טסט, אחי. סתם היה טסט, יא בן שרמוט, היה אוטיסט.
אוהב ליג, איך אני אוהב ליג. איזה כיף זה ליג, יא אללה נודר. איזה כיף זה ליג. איזה כיף זה ליג. מה טסט אני רואה, אחי? אני רואה את הפרם שלו, יא נובל. אחי, אתה כזה אוטיסט, איך אתה עושה תואר ראשון? איך יש לך חברה? איך יש לך חברים, אחי? אה, רואים קצת שלו ב... למה נונסטופ ודקוין לא מופיעים? לא יודע, אחי, את מי מעניין דקוין? אני לא צופר בו בכלל. אתה כל... אחי, כאילו, זה כזה מעניין שאני דריג את דקוין, אחי! יא בן שרמוטה, יצלמי לדרמות, יא בן זונה, כאילו, מה אני חושב על דקוין, אחי? איינשטיין! עושה היסטוריה ביוטיוב, אחי, הבן אדם מטורף חכם, מלמד אתכם על כל דבר בחיים, אחי, הבן אדם משכיל, משכיל אין עליו, אחי. אין, כל פעם אני צופה בתוכן שלו, אני אומר לעצמי, וואו, אחי, איך אני לא הולך לעשות תואר רביעי, אחי. אתם מוגבלים, אחי. אני בן 25, אחי. אתם מתחשב שאני בן 25. האוטיזם שלכם לא מצחיק אותי. בדרך כלל, כן, כאילו, בואו, אני עדיין צוחק על דברים מטומטמים של בני 12, כן, אבל... די, אחי, אני לא יכול לסבול את ההומור הזה, אחי. אין לי כוח לזה, אחי. טוב, שפוקצי. בואו נדרג את שפוקצי שלנו. וואלה, לפי טעם אישי, אני ממש אוהב את שפוקצי. שפוקצי, אחי, שהוא מנסה. שהוא רוצה להיות סטרימר, והוא לא סתם עולה לסטרים, כי אנחנו עושים לו שבוע, שבוע, והוא חושב שזה אחד מהחובות שלו בבית, כאילו אנחנו אומרים לו לעשות כלים, אחי. אבל שהוא עושה סטרימינג, הוא טוב, אחי, ואני לא אומר את זה כי הוא חבר שלי, אני מכיר את שפוקצי הרבה זמן. ויש סיבה שאני כל הזמן מזיין לו להסטרים, אחי, אני באמת חושב שיש לו פוטנציאל, אני לא צוחק, אחי. מיד? שמע, בי זה עדיין מיד, אחי, כן? הנה, גם אני מיד, אחי. אני אשים אתמול, אתם יודעים, אני אוהב לצפות במוטי יותר מאשר, כאילו, כן, אני אוהב לצפות במוטי יותר מאשר, אני אוהב לצפות בעצמי, אחי. אבל לפי ההשקעה, אחי, אתם יודעים, אנחנו שמים אותו, אנחנו שמים אותו ליטרלי, אחי, אנחנו שמים דרגת שפוקצי, אחי. אני לא יותר להסתמם דרגת שפוקצי אחי. אוף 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 אחי אוף איך בא לי עכשיו אחי כל פריים שאתם נותנים לי אני בא לי לשדר עוד 20 שעות ברציפות אחי. לא קיבלתי כזה עכשיו חיבוק מאמא שלא קיבלתי אף פעם אחי. דרגת שפוקצי. טוב ירינו אני אגיד לכם את האמת אני פעם, באמת שירינו התחיל, זה היה נראה שהיה לו מוטיבציה, ובאמת היה לי קצת כיף, כאילו מה זה קצת היה לי כיף לצפות בו? הייתי שם אותו אפילו בשיח אחי פעם, אבל היום, כאילו שעולה לסטרים, אני מרגיש שאין לו זין, אני מרגיש שהוא כאילו שונא את זה, הוא... אין לו כוח לזה, אין לו מוטיבציה לזה, הוא לא אוהב את זה, הוא לא אוהב לעשות את זה, אחי. אין לו כוח לזה, כאילו, אני מרגיש, כאילו לא מספיק הצ'אט מת, גם הוא מת, אתם מבינים? כאילו, אתה צריך להיות עם אנרגיות, כאילו, עם וייבים, כאילו, יאללה, סטרים, אחי, אנרגיות, בום, תתחיל, יאללה, תוכן, אחי. הוא פשוט כזה משחק איזה פוקימון בצד אחי, מדבר פעם בשלוש שעות אחי. כאילו זה בסדר גם לשחק את המשחקים שאתה רוצה ושוב, זו אותה בעיה של אותם סטרימרים קטנים שעושים מה שבזיין שלהם. תעשו גם דברים שקצת ימשכו קהל, לא בהכרח משחקים חמים. לא יודע, תבנו על איזה רעיון מטורף, איזה תוכנית אחי, איזה משהו, לא יודע, תעשו איזה משהו, זה גם לא חייב להיות על כסף, כאילו תעשו איזה משהו אינטראקטיבי עם הצ'אט, עם סטרימרים, עם אנשים, תחרות, כאילו, יש כל כך הרבה רעיונות, האפשרויות הן אינסופיות, אתם מבינים? האפשרויות שלכם להסטרים משהו הם אינסופיות והדבר שאתם בוחרים לשדר זה איזה משחק מת אתם מבינים? זה כמה שזה עצוב אחי וואלה זה דעתי וגם מקצועי אחי הוא בכלל לא מקצועי לדעתי אני אשים אותו בדי כי לפעמים הוא כן משדר רצוף אבל לפעמים הוא עוזב את זה גם למלא זמן אחר רדקס לא צופה לא מעניין אחי רק מפגרים חסרי מוח צופים בבן אדם הזה אני ראיתי איפה עודד עודד אתה פה צפץ בוא שנייה יש לי משהו להגיד לך אחי באמת באמת אחי, באמת מהלב אחי אתה פה אחי רגע איפה הוא אחי, אתה שומע? תענה לי עם הראש הבן זונה, יאגוש חרה אלי בן שבת! כפרה עליך, יפה של אבא פפגה אחי, פשוט פפגה אתה בן, יקיר מה אתה רוצה לשחק? אחי הוא באמת משחק את עצמו שלא צופה לי בסטרים יותר אחי הבאתי בן להקלי הוא רצה לשחק הקלי איזה בן זוג טוב מה רציתי אחי? ואז ב-100% היינו אם אחד הם היה עושה דודג' אחי בליינד לא משנה מה קורה נראה לי הוא ויתר אחי נראה לי הוא ויתר של זה הוא ויתר אחי עכשיו נדרג אותו אחי אחי הוא באמת משחק ליג אחי מה הקטע שלכם בשחק ליג אחי אתם כאילו בכוונה רוצים להיות בדיכאון?
יצר באמת, אחי, איך קוראים לו? עודד קרא לו גאון, שם אותו בטירליסט גבוה, כאילו, בוא, הבן אדם כולו לוקח קליפים, אחי, הוא לא עושה איזה משהו מטורף, אחי. אני אישית לא נהנה מהתוכן הזה, כי הוא... שוב, אתם יודעים, זה תוכן הטיק טוק יותר טוב, מימים של דניאל יונה, ספיץ' מיד, אחי. כל התוכן למוגבלים שכלית, אחי. וואלה, לא בשבילי, אחי. אם הוא מקצועי, וואלה, אני חושב שהוא די מקצועי, אחי. כאילו, מה זה מקצועי? הייתי רוצה ש... אז אני זוכר שהוא היה מלא קליפים, הוא לא היה עושה עריכה בכלל, אחי. כאילו, היה נטו מלא את הקליפ, אחי. ולדעתי, באמת, לא דיברתי על זה אף פעם, אבל לדעתי זה מסרח, אחי, אם אתה אשכרה מקבל מוניטיזציה ולוקח סתם קליפים של סטרימרים, אחי. אבל אני אשים אותו בבי, אחי, כי הוא כן מעלה הרבה, אחי, והוא באמת יודע מה הקהל המתונף הזה רוצה, כי הוא חלק מזה, אחי, הוא חלק... לא בא לי... אני אומר מתונף, זה כאילו אני מזלזל, אבל זה פשוט הומור רדוד, אחי, אתם לא יכולים להגיד לי שזה לא הדבר הכי רדוד שיש באינטרנט, אחי. כולכם גם מתלהבים, צ'אט, באמת, אתם רוצים להיות מפורסמים בטיקטוק? הנה רעיון, קחו את המצלמה, תקלחו את עצמכם, תעשו ככה עם הפתמות, תעשו את המים ככה ותשימו איזה שיר מטורף של הנזק, בום, אני אומר לכם, חצי מיליון צפיות, אחי. מי זה? מי זה, אחי? מישהו מכיר את הבן אדם הזה? מי זה? הוא ילד, הוא בן 18, אחי, הוא לא ילד. אתה מבין? זה הקטע, אחי, שכאילו, ההומור הזה של הבני 14 עובר את זה, עובר על האחי 19, 20, אחי, בני 21 שנהנים מהדבר הזה, אחי, אני אוכל תסביכים. פיזיקס, מי זוכר בכלל את ה... איך קוראים לזה? את ה... מה איתך, אריאל? בוא נהיה, מנובל יש לך פריים ואתה לא עושה לי סאב, אחי? מה איתך, אחי? מה עם הג'ינג'י הזה? הוא עדיין חי, אחי? הוא עדיין מכין כל היום רביולי, אחי? מה הוא עושה בחיים פיזיקס? הוא עדיין כל היום בצ'אטים של סטרימרים, אחי. צ'אט, מה אומרים על הטירליסט? באימא שלכם תגידו שזה לא הטירליסט הכי מטורף שראיתם בחיים שלכם. או? אחי, זה כזה קל לבקש פריים פתאום, אחי. תודה רבה, אריאל, יא המלך, אחי. אוהב אותך, אחי. תזכה למצוות ורק לדברים טובים, אחי. תנו לו, תנו לו לבבות בצ'אט, תנו לו, תנו לו, תנו לו, תנו לו, תנו לו, תנו לו, תנו לו. להריג אותו? מי זה? מי זה, אחי? עזוב אותי, אחי, להריג אותו. זה הטירליסט הכי טוב שראיתי בחיים שלי? אחי, זה באמת טירליסט טוב, אחי. כאילו, טעם כן, אבל מקצועיות, אחי, לדעתי, וואלה, אני פוגע בול, אחי. טוב, פונק, אני לא צופה בו כל כך. דידקשן... לא יודע, הוא לא משדר, נכון? דידקשן, אתם יודעים, הוא הולך לפתוח אתר סקינים של CS, אחי. יש מצב הוא ייתן לנו ספונסר בחינם, אחי, ייתן לנו סקינים ב-CS, אחי. וואלה, עד שהוא סטרים, אחי, לא כזבתי את הסטרים שלו, נשים אותו די, מקצועיות גם אי בינתיים, אחי. אבל... אתם יודעים, אני לא חושב שהוא גם מתכנן לחזור לסטרימינג, אחי, הוא נטו רוצה עכשיו להתחיל איזה... להתחיל, כאילו להרוויח כסף, זה מה שבראש לו עכשיו, אתם מבינים? אין מה לעשות, החיים הובילו אותו לזה. החיים יובילו את כולכם לזה בסופו של דבר. הוא חייב לך לתת לך סקינים אחרי מה שקרה בסינים עשיתי? וואלה באמת, כן, אחי, באמא שלי בן זונה, אחי, שביא לי נייף על כל ילדה, אחי. הוא אמר שתי ילדות, שתי נייפים, אחי. שתי ילדות, שתי AK Fire Serpent, אחי, סטאטרק, אחי, פקטוריניו, אחי. גלגמג. אחי, אתה חייב להסתפר קודם כל גל, באמת, באמא שלי, אחי, אתה חייב להסתפר, אני אומר את זה ואתה חייב להסתפר, זה דבר אחד. שתיים, אחי! וואלה, הייתי מדרג אותו כזה בדי גבוה שהוא המשדר, כי לפעמים גם הרגשתי שהוא מנסה כזה, לפעמים הוא מרגיש שהסטרים, המוח שלו נעצר, ואז הוא חייב לבדר, ואז הוא אומר איזה משהו מטומטם, ואני מבין את זה, אחי, זה קורה לכולם, אחי, זה קורה גם לי הרבה פעמים. אבל לא יודע, אני מרגיש שעדיין יש לו לאן להתפתח, אחי, המעבר הזה בין היוטיובר לסטרימר זה מאוד קשה, להיות 100% אותנטי. כפרה עליכם, זה לוקח, כאילו, אני חושב שזה עדיין לוקח לי זמן, כאילו, אני לא 100% עדיין, אתם מבינים? כאילו, אני 99% שם, אתם מבינים? אשכרה, לי לקח שנתיים לעשות את המעבר הזה, אז אתם מבינים? לוקח זמן, אחי, זה לוקח זמן לעשות את זה, זה מאוד קשה, אחי. בתור השקעה, אני גם שם אותו ביחי, כי הבן זונה זה לא משדר בכלל, גייס לנו, יש לו סטרימים באיכות 144p, הוא משקיע כמו השכים שלי, אחי. שיח פיננסי בכלל לא סטרימר, אחי. סומין, אני לא צופה בו בכלל, אחי. מי זה ה-X הזה? X. X. מי זה X, אחי? איך עושים פריים? רק אם יש לך אמזון פריים, אתה יכול לעשות פריים בחינם, אחי. אם בא לך לעשות לי סאב, אתה יכול לעשות לי סאב. אם בא לך לתרום לי ביץ, אתה יכול לתרום לי ביץ. אם בא לך לעשות גיפטד סאבס ולתת, אתה יודע, פתאום כזה בום כזה, אתה יודע, בא לך לגנוב את הכרטיס אשראי של אמא, אחי, ולתת לי כזה 1,000 גיפטד סאבס, אחי, לכל הצ'אט, אחי, אז גם אתה יכול לעשות את זה, אחי, ככה, לתרום 1,000 סאבים לכולם, אחי. מישל? קוראים לו מישל? אחי, למה כל המתכנתים, כל האחדונים, לא כל האחדונים, כל המתכנתי מחשבים, קוראים לו מישל, אחי. תודה רבה פריסטייל NZ. תודה רבה לפריים המלך.
שיהיה, תודה רבה כל הפריימים, באמא שלי, תודה רבה גם XYZר, המלך, מערך איזה מאוד שאת. אם יש להורים שלכם, תבדקו אם יש להורים שלכם, אמזון פריים. תמיד יש כאלה מנובלים. בוא נעוד שאנחנו באייפטריין. שאת באייפטריין אני קופץ מהחלון. טוב, אני לא צופה בו כזה בארדוורד X. זה איליור בילוקס. וואלה, איליור בילוקס חזק עכשיו ביוטיוב, נכון? אם שאני זוכר שאיליור בילוקס, אז היה איזה צ'ט, אני אספר לכם את הסיפור הזה, לא יודעת אם סיפרתי אותו פעם. אז היה איזה קטע שהפקסושים, אז הגיעו אליי לדיסקו, אתם זוכרים את הפקסושים אחי? אז עשיתי להם סרטון אחי, והם היו בטוחים שאני אצא עליהם, מקלל אותם כמו איזה שימפנזה אם אני רק אדבר איתם, ובואו, אני כולה רק לא אהבתי את הסרטונים שלהם, זה לא כאילו שנאתי אותם, באמת. וואו, תודה רבה, יובל 777, על ה... על הגיפטי, המלך. אוהב אותך, יח. תמיד אתה נותן לי גיפטים אחי ותורם לי אחי תזכן למצוות. קיצר, על מה דיברתי? על מה דיברתי? פקסושים. גם אחי מורן גם ניסתה בכוונה להדליק אותי שאני איכשהו יצא להם ויהיה איתם בשיחה אחי, ואז נכנסנו לשיחה, כאילו לפני שנכנסנו לשיחה פתאום אלי אור בילוקס, ריפלקס טיווי, כולם בדיסקורד כזה, כאילו עם היונים שלי מעריצים קטנים כאלה, כי אם פעם בטח אהבו לצפות בתוכן שלי, אתה יודע שהפקסושים רוצים לדבר עליך? אתה יודע שהם רוצים להתחיל דרמות כמו איזה, כמו איזה אוטיסטים כמו מחממים כאלה של פדרו פדרר ומאסטר וואט כזה? אז זה היה בדיוק ככה, ידע אם אני זוכר את זה באמא שלי. אז זה היה מצחיק. אז באתי לשיחה, אמרתי להם מה אתם רוצים, לא יודע, לא באמת מכיר אתכם המציאות, כוסים אמא שלכם, אתם עושים תוכן למוגבלים אחי. יאללה ביי אחי, לדעתי הם חזרו לעשות סרטונים, נכון? מה הם מרוויחים אחי? $4? כמה צפיות יש להם? הרגע, אני רוצה לראות אחי. פקסושים קוקסינלים. אתם יודעים שגם כאילו, אני נראה לי עד לפני איזה כמה שנים, פתאום התחילו לאהוב אותי, לצפות לי בסרטונים. קרינג'י! זה ההפתעה שלך קרינג'י, הבן שרמוטה, הלוואי הייתה עושה סרטונים כמו פקסושים. גם שקריסטיאנו רונלדו השפיל את נעימר ואמבפה. הם בפה ונאמר מי הבוס, בוא נצפה בזה. רונלדו. וואלה למה הוא לא עושה סטרימים כאלה, נכון? יותר מתאים לעשות סטרימים כאלה. אני מרגיש בסטרים אחי. ריאל מדריד מול פריס סן ז'רמן עם אמבפה. שאתה הייתם תורמים לפקסושים? ונאמר ג'וניור. כמה הייתם תורמים לפקסושים אם הוא המשדר? חמישים, יא בן שרמוטה ולי אתה משלם אפס אחי, יא בן זונה. טוב, אני לא כזה צופה בו באלי רבילוקס אחי. וואלה, אני שמח אבל שהולך לו אחי. נראה לי, הוא טס לחו"ל, לא היה לו איזה חברה בחו"ל, לא יודע, בן אדם חי את החיים קצת אחי. אחי, מי זוכר את פאפנש אחי? אני לא זוכר אותו בכלל, תשמע, לא ראיתי סטרים שלו מלא זמן אחי, אני לא חופת אותו. טוב, פדרו אחי. אתם מוכנים? אני שונא את פדרו קוסיסט. שעשע כל אלה עושים קליפים, שולחים את זה ברדיט שלו, תראה מה הסטרים שמר עליך. וואלה, דוגריצ'ט, לפי טעם אישי, אני נראה לי שם את פדרו ב... וואלה, פדרו לפני... בלי ארפי, אני רוצה לשים אותו אפילו ב-A, אבל פדרו עם ארפי לא כזה מעניין אותי, אחי. אני לא חושב שארפי שהוא עושה כזה טוב. הוא כזה... לא, זה פשוט לא מעניין, אחי. אותי אישית זה פשוט לא מעניין, אתם מבינים? וואלה, אישית גם, באמת, אני... באמת, תדעו, באמת, לדעתי, פדרו, יש לו את הפוטנציאל להיות הסטרימר הכי טוב בארץ, אחי. יותר טוב ממני, יותר טוב מרונן, אחי. יותר טוב מכל הלוזרים האחרים ברשימה הזאת. פשוט לא יודע, אני מרגיש שהוא עדיין ילד בן 18 כזה מנטלית, כאילו לא יודע, כל פעם בסטרים שלו, נגיד מאסטר וואט ודקוין פתחו את הלייב הזה של הכדורסל, פתאום הוא ישר נופל על זה, כאילו כל הדרמות, כל הדניאל יונה, כל האדיר אלעד, כל ההתעסקויות בקקי ופיפי, הוא ישר נופל על זה כזה, ישר נכנס לזה בסטרים שלו, פותח סטרימים במיוחד בשביל זה אחי. כאילו אני מה זה לא מתחבר על זה, כאילו באמת למה לא פשוט להתרכז בתוכן שלך, באמת אני חושב שפדרו כל כך כריזמטי ובאמת יש לו את זה, הוא באמת גם אחוז שרמוט עשוי מהחומר של הסטרימר, הוא פשוט לא, הוא עדיין לא שם, כאילו הוא עדיין כנראה שלא עדיין להתפתח, והוא עדיין, אתם יודעים כמה מסרים כולה שנתיים שלוש זה כלום אחי, אבל הייתי רוצה שהוא פחות יתעסק בחרה ובפיפי ובאמת כאילו חלאס אחי, אתה כבר מתחיל להתבגר בין 21 בין 22, כאילו אני יודע שאני אומר את זה ולפעמים אתם יודעים, אני צוחק על דברים ילדותיים, אומר דברים מזעזעים, אבל מרגיש לי לפעמים שאני צופה בילד בן 17 כזה, אתם מבינים? אתה קנאי? אני קנאי. אבל אני מאוד אוהב את פדרו אבל אחי, אני חושב שהוא אחד הסטרימרים הבאמת טובים אחי. כי באמת, שוב, אני באמת חושב שהוא בין היחידים שעושה את זה, גם רונן, זה לא קורה אצל כולם, שהסטרים נטו, באים אליו, הרוב, לרוב, לא תמיד, לפעמים שהוא עושה דרמות, אז אתם יודעים, באים לדרמות, אחי.
נגיד, אז גם היה איזה, אני לא זוכר, אני לא יודע אם סיפרתי זה פעם, אבל פעם לדעתי עושה איזה פודקאסט עם בלקבירד, ובלקבירד תכנן את הפודקאסט הזה לפני שבועיים, ואז פדרו רצה לבוא אחי, והוא פתאום פתח על זה גם לייב, וזה כל כך חרה לי, כאילו, לא התעצמנתי על פדרו, פשוט התבאסתי בשביל בלקבירד, כי אני יודע שהוא תכנן את זה מלא זמן, ולא היה לו קל את זה הרבה צופים, אז פתאום כזה פרסמתי את זה ביוטיוב, באינסטגרם, ואז מחקתי את זה אחרי שעתיים, כי אפילו לא רציתי שמוטי יראה את זה, כי לא רציתי שהוא יחשוב שאני מוצא לו את הזין או משהו, ואז פתאום הוא קיבל את הבוסט שלו כזה, אבל סתם, אני מרגיש שכאילו כל פעם לרצות ללכת לדרמה, או להתעסק בקקי והפיפי הכי חם החדש עכשיו, לראות קריאטוקס הכי, כאילו, את מי זה מעניין אחי, דוגרי, את מי זה מעניין אחי? אני בטוח שבתוך תוכך אחי זה לא מעניין אותך באמת אחי. שרונן כל היום מעורב בדרמות זה די צבוע? די אחי, אתה סתם מייטר של רונן אוטיסט אחי, וכל דבר שהוא עושה אתה תשנא אותו אחי, חלאס אחי, אתה חושב שאני לא מבין את המנטליות הזאת? אני אוהב את רונן, זה הטעם האישי שלי, אני חושב שהוא הכי מקצועי אחי. איך תזדיין אחי, וואלה אני נראה לי שם אותו ב-A גם את פדרו, אתם יודעים? לא Good evening. אני נראה לי שם אותו ב-B הכי גבוה, אבל נטו רק בגלל שהוא עושה מלא ארפי אחי. מלא ארפי, ואמרתי לכם אני לא כזה אוהב את זה, אבל הוא באמת טוב אחי, הוא באמת טוב אחי. בין אם אנחנו לא מסטרימים או לא מדברים כמו פעם, אני אי אפשר להגיד שהוא לא טוב אחי. מעניין לי את הביצה? בסדר אחי, כל אחד והטעם שלו לי, בגלל זה רשום את זה יא בני זונות, יא עברים, אתם רואים את זה? כאילו זה רשום ככה אחי, מה לא מובן יא בן זונה, מה זה רשום באינדונזית? יא חתיכת חולה. למה זה באיכות כזאת גרועה? אתה יודע הדבר שאני לא אשכח בחיים הזה, את הטימספיק של מורד ב-2015, ההיכרות שלי איתך? מה איתך בורקס? בטח אחי, צ'אט, אתם יודעים שבורקס שנא אותי ואת רון, ואולי סרטון שהחיים שלו בזבל, כי פעם אחת אני ורון, נראה לי או אני או רון, החלפנו את השם לבורקס גיימינג, ואז זיינו את המח שהוא חקיין שלנו, אבל אנחנו היינו חקיין שלו, ואז מורד נתן לו בן אחי, ולא לנו. אז הוא ממש נעלב מזה, הוא היה בן 13 בלי ביטחון עצמי אחי. מה איתך בורקס, איך בצבע אחי, הקיבה שלך בסדר, אתה לא שלשלת מהתחת או משהו אחי, זה 500 חודש אחי, אתה לא ברם 2 על זה? מיסטר מטאטה. טוב, לפי מקצועיות, וואלה, הוא משדר הרבה אחי, הוא משדר הרבה, יש לו איכות טובה בסטרים אחי. מה אני יכול להגיד על מקצועיות אחי? אבל לדעתי הוא אחלה אחי, נראה לי אני אשים אותו גם ב-A אחי, הוא משקיע אחי. אם הם ממש משקיעים, אני שם אותם ב-A אחי, אם הם משקיעים, פורצים קירות אחי, קירות זכוכית אחי, בונים את הסצנה אחי, אז אני שם אותם באמת ב-S פלוס אחי, זה באמת הכי מקצועי שאפשר להיות אחי. שאתה בונה, ליטרלי בונה את הסצנה אחי, שאתה בונה משהו אחי. די, ליאור דיין, מה זה ההודעה הזאת אחי, אתה רוצה שאני אסגור את הסטרים אחי? מה מצחיק בזה אחי? תודה רבה, מר מטאטה יותם, שאול שם טוב סול גודמן, סנטוס טיווי, אלרוי, נתנאל, אני, בלק צ'ק, תודה רבה על כל הפולוים, הם מלאכים צ'אט. בוא נגיע ל-1200 צ'אט, היום זה היום האחרון בחודש. חודש הבא, אתם יודעים, אני עושה ריסט לפולוור. חודש הבא, המטרה זה להגיע, בסוף החודש להגיע ל-3000 פולוור, אז אולי נגיע לזה, אולי לא אחי. היום קאפד, כי היום קאפד, אחרי שנסיים את זה, אחי. וואלה, שכחתי שאני לא מרגיש טוב, ואז פתאום זה חוזר אליי בבום כזה, אחי. כוסימה של הקורונה עם העליות והירידות האלה בחיי, אחי. טוב, צ'אט, your boy PsyQR. מטרידן באומיגל, סתם אני צוחק. וואלה, לפי טעם אישי, קודם כל אני אדרג אותו לפי מקצועיות. וואלה, אני חושב שפסייקיואר באמת מבין את המשחק, הוא יודע מה הצופים המתונפים האלה רוצים, יש לו בטיק טוק את הקליפים, הוא יודע בדיוק איפה לפרסם את זה כדי, אתם יודעים, לקבל את הפרסום אחי. הוא יודע טוב מאוד לסרק את המשחק אחי, אני חושב שאני שם אותו אפילו ב-A יותר גבוה מפרטיזן, כי הוא יודע גם להתעסק עם הפלטפורמות האחרות אחי, והוא גם יודע להתעסק עם ישראל בידור הזה, הוא אוהב את כל החרה הזה, הוא כאילו, הוא מתנהג בהתאם כדי להתפרסם טוב, אתם מבינים? הוא מנצל את כל הכלים שלו אחי, אז וואלה אני אשים אותו ב-A גבוה. לפי טעם אישית אחי, וואלה אני חושב שהאומור שלו עדיין כאילו, הוא השתפר, פעם ממש לא יכולתי לצפות בו, אבל לא יודע, לפעמים אני מרגיש שיש לו חוש הומור של אינטרנט כזה מ-2017, יש לו כזה לפעמים אפקטים שהוא שם איך קוראים לזה? נו, טו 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 טו, איך קוראים לזה אחי? סיירן, סאונד אפקט, כל מיני אפקטים כאלה של יוטיוברים, סרטוני יוטיוב מ-2013 כזה אחי. זה לא זה אחי, זה לא זה, איך קוראים לזה אחי? איך קוראים לאפקט הזה? טו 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 טו, אתם מכירים את זה?
טוטוטו, לא יודע, כל פעם צופה בזה, אני מרגיש כאילו אני חזרתי 10 שנים אחורה, אחי. לא יודע, לא צופה בך בכלל פיזיקס, מה אתה רוצה? יא ג'ינג'י מתונף, אחי. אירון, כן, אירון. סליחה, צ'אט, זה היה מוקלט, כוסים אשלי. בוא, אתם יודעים שיש איזה מישהו שעשה קליפ, מה זה מצחיק? רגע, אני גם אראה לכם, זה גם עם הזקה, אז רגע, אני אכן אתכם מראש. רגע, רגע, אני אמצא את זה, אחי. רגע, רגע, רגע. וואי, זה וייב עם המוזיקה, אחי, באמא שלי. איך אני אוהב בתחת? שאת מישהו פה אוהב בתחת? אחי, אסור לי לשחק פאבג'י באמא שלי. אבל דיברתי על אפקטים כאלה, אתם מבינים? בואו, מטורף, חבר'ה, כאילו. לפעמים יש לו קטעים כאלה, אבל אני מבין אותו. כאילו, הוא גם היוטיובר, והוא גם כאילו, הוא משלב את זה, גם את האישיות האותנטיות של הסטרימינג, וגם האישיות הזאת של היוטיובר, אחי. אבל לא יודע, שוב, זה פחות מעניין אותי, כי אני בן 25, שרפי פחות מעניין אותי, אומיגל, אתם יודעים מה אכפת לי מצ'וצ'וט באינסטגרם, באומיגל, אחי. אבל אני חושב שהוא באמת טוב, הוא אחד המובילים, מובילי הסטרימינג בארץ, אחי. אני חושב שיש לו עתיד בזה. הייתי רוצה לראות אותו עושה דברים אחרים. פעם היה לו קטע שהוא משחק כל מיני משחקים, נראה לי הוא משחק פעם גראונדד, אחי, וואלה, הופתעתי ממנו שהוא עשה את זה. וואלה, אני חושב שיש לו מלא פוטנציאל, אחי. כן, אתם יודעים, אף אחד לא מושלם פה, כן? יש לו הרבה פאקים, גם לי, אחי, גם לכל האלה ברשימה, אחי, עדיין בעברת תוכן, בהגזמה, כאילו, שוב, אני לוקח את זה לפי טעם אישי, אולי יש אנשים שאוהבים את זה שהוא מגזים, אחי, ולפעמים, אתם יודעים, זה עושה טיפה קרינג'י או מוגזם כזה או מוקצן. אבל וואלה, אני חושב שהוא טוב, אחי, בין אם אתם אוהבים אותו או לא, הוא באמת, הוא מקצועי, אחי, אתם לא יכולים להגיד שהוא לא מקצועי, אחי. זה קשה להיות סטרימר בארץ, אחי, בגלל זה אני יכול להעריך את זה, אתם מבינים? לא משנה מה אתם עושים. תודה רבה, איתמר סטאר, כהן, סורי, דיוויד, צדוקס. נראה לי זה קשה להיות סטרימר, אלא אם כן אין לך מודעות, אחי. זה הקליפ צ'אט. תגיד, בת כמה אמא שלך? אתם רואים, זה חתוך טוב גם, צ'אט. אני רוצה שתעשו קליפים כאלה, תחתכו את זה מושלם, תעלו את זה לטיק טוק, וזהו, אחי. תעלו את זה לטיק טוק, מה עושה כסמל, איך זהו, אחי. זה כמו שאני רוצה, אחי. הפרסום בידיים שלכם, צ'אט, אתם צריכים להבין את זה. תמיד זה היה ככה, אחי. מה אתה חושב על אוהד? מה אתה חושב על מאסטר אוהד? שונא אותו ודקון אבי, סתם לא. רגע, קודם כל נשפוט לפי מקצועיות. וואלה, שהוא עוזב לשבועיים שלוש, זה קצת בסה, אני חושב שזו הסיבה היחידה שאני לא אשים אותו ב-S. אבל חוץ מזה, אני חושב שהוא מאוד מקצועי, אחי, יודע לנצל את הטיק טוק, הוא יודע בדיוק מה מטונפים הילדים האלה רוצים לראות, אחי. ואני חושב שהוא אוהב את זה, אני חושב שהוא אוהב את זה גם בגלל שהוא ילד בן 17, הוא מת על זה, זה כאילו, זה עושה להם את זה, הצפיות הזה, על לשבור את האינטרנט, לעשות היסטוריה, לא שהם עשו, אתה יודע. כאילו הם עשו איזה הסכם שלום, אני כל פעם אוכל תצביחים מזה שהם מקצינים עם זה ומגזינים עם זה, אבל וואלה, הוא באמת, הוא יודע מה הוא עושה מאסטר אוהד, אז לפני שנה, באמת, אני אשכרה אהבתי לצפות בו, ילד בן 17, היום פחות, כי אני מרגיש שמנטלית, הוא כזה, לא יודע, הוא מאוד רדוד, הוא לא יודע איך זה קרה, כאילו, הוא עכשיו יותר מתנהג כמו ילד בן 17 מאשר שהוא היה בילד בן 17, שדיברתי איתו לפני שנה, אתם מבינים? שוב, זה לא משהו, אתם לא יכולים להאשים אותי, אני בן 25, זה לא מצחיק אותי, כל האפילו יותר טוב, הבנזיני שמנזיני, אחי, כל ההטרדות המיניות באומיגל, כאילו, זה לא מה שמצחיק אותי, אחי, זה לא עושה לי את זה, זה לא הטעם שלי, אבל אי אפשר להגיד שהוא לא מקצועי, אחי, שהוא לא שובר גם גבולות בצופים עם הרונלד שמונלד, כאילו, שוב, זה קצת מבאס, כי שוב, אמרתי את זה בדיוק מה שאמרתי על פרטיזן, רוב התוכן של הצ'אט, אתם לא יכולים להגיד את זה, מתרכז במה שקורה סביבו ולא בו. הוא כן מריץ דברים, הוא לא כמו פרטיזן שזה 90% מה שקורה ברקע ו-10% זור. אבל כן, כל פעם שהוא שובר את התקרה, אחי, אז בדרך כלל זה משהו שקורה ברקע כזה, אתם מבינים? וזה לא בהכרח דבר רע, זה פשוט משהו, אני לא הייתי רוצה לעשות משהו כזה. ושוב, גם נגיד משהו היום, מה שהוא עשה עם ספיד, אני בחיים לא הייתי עושה זה, אחי, בחיים לא הייתי נדחף לאיזה סטרימר, אחי, מוצץ לו את הזין כזה בזמן שהוא מדבר חרא על המדינה שלי, פאק ישראל, I love Israel, פאק ישראל, I love Israel. כאילו, לא יודע, מתלהבים כזה, כאילו, זה מה שעושה להם, הם מחפשים את זה, אתם מבינים, הם עובדים בשביל להשיג את הצפיות הזה, האלה, אתם מבינים, הם נועדו, זה טוב להם לקריירה, אתם מבינים, ככה אתם צריכים להיות רעבים לצפיות, אחי, כל דבר שהם עושים, הם חושבים, מה אם אני אקבל על זה צפייה, על זה צפייה, זה פחות לעשות דברים מהלב ודברים שאנחנו אוהבים, כאילו, אתם מבינים, זה מה הכי חם, מה הכי זה, כאילו, ואני לא מאשים אותו, כאילו, בסביבת חברים כזאת, דה קוינש, מקוין, כל הטיקטוקרים האלה, הם בטח אומרים לו שוואלה, זה טוב, ובטח הוא מקבל איזה סוג של כזה, הוא חושב ש
זה מה שנכון לעשות לו, כי הוא מקבל צפיות, הוא מקבל את האישור הזה מהאינטרנט, כי זה מה שרוב המפורסמים האלה ואנשים באינטרנט רוצים, הם רוצים את האישור של האנשים באינטרנט, זה מה שהם מחפשים אחי, אז אין מה לעשות, כל מי שיש לו צופים, לא משנה מה הוא יגיד, גם דוקטור לולה אחי, תמיד, לא משנה מה אתה תעשה אחי, לא משנה, אני לא אומר שיש לו איזה דעה קיצונית, כן, אבל גם תהיה לך את הדעה הכי קיצונית בעולם, תמיד יהיו לך תומכים, אתם מבינים? זה מה שאני אומר אחי. אז זה לא רלוונטי אם יש כאלה שמסכימים איתך וחושבים שאתה עושה משהו טוב אחי. ושוב, אז שהוא עשה את המוזיקה המאוד עצובה הזאת בטיק טוק, שהוא חשף את הפרטים של אומגל, וואלה, אותי אישית זה מאוד הכיב לי אחי, אבל... שוב, אולי זה בגלל שהוא ילד בן 17 ועדיין לא, אין לו את המודעות הזאת. לא יודע, אולי אין להם את המנטליות הרגשית הזאת. מצד שלישי, אחי, מה אכפת לו ילד בן 17? זה בטח מה שהוא אומר לו, אחי, הוא עושה מה שבזיין שלו. אבל תזכרו את שאני אומר לכם עוד איזה 5-7 שנים, אני לא יודע אם הוא עדיין ירצה להתעסק בזה, אחי. לא יודע, אז הוא נראה לי אמר לי שהוא ירצה להתעסק בהייטק. לא יודע, תמיד כל הבני 17 חושבים אם יצאו מהצבא, כל אחד הולך עכשיו, זהו, יהיה לו מקצוע, הוא בטוח במה שהוא יעשה בחיים, אחי. החיים הרבה יותר מורכבים מזה. אבל בא, הוא מצליח, אחי, הוא משיג מזה כסף, הוא משיג מזה צפיות, אחי, אז אני מבין למה הוא עושה את זה, אתם מבינים? פשוט לי אמרתי לכם, אישית לי זה כואב, כי אמרתי לכם, ברגע שהם יוצרי תוכן שמזלזלים לאחרים באינטליגנציה, אלה שחושבים שהם זיזולי אינטליגנציה, ישר מכלילים את כל היוצרי תוכן, שהם גם הם פחות, נגיד מכלילים אותי, את רונן, את פדרו, אני סתם זורק שמות, כן, אני לא אומר שרק אנחנו כאלה, אבל בואו, אתם יודעים למה אני מתכוון, אחי. זה מה שרציתי להגיד, לפי טעם אישית, באמת פעם הייתי שם מתועד אפילו פה אחי, באמת הייתי יכול לצפות בו שעות, היום אני פשוט לא מסוגל אחי, אני באמת לא מסוגל לצפות בו אחי. אבל שוב, אני אוהב תועד, אם הוא רוצה לשחק, תמיד הדלת שלי פתוחה, אבל לפני כמה זמן הוא רצה להצטרף לשרת של לא סטארק, ואז הוא לא נכנס איתנו בכלל, אני לא יודע מה קרה עם זה. אבל בסדר, הוא עושה את הטרנזישן של החיים אחי, שיעשה מה שבא לו, באמת, אני מאחל לו רק טוב, אני שמח שהולך לו טוב בסופו של דבר אחי. פשוט מצד אחד גם כואב כזה הלב, אתם מבינים? אני בן 15 וגם אותי. אחי, אין מה לעשות, ההומור, כאילו הבגרות מנטלית, כאילו אין מה לעשות, אתה יכול להיות בן 15 וזה לא יצחיק אותך, כי אתה בוגר מנטלית כמו איזה בן 20 פלוס, ויהיו בני 25, ימצאו את התוכן הזה מצחיק, הם בוגרים מנטלית כמו איזה בני 14, לא יודע, צ'אט דוגרי, אני אתכם כנעים. בני 12, 13, 11, 10, 9 היו עוצרים אותי ברחוב וצופים בי וכל הזמן רוצים איתי תמונות וכאילו זה היה הקהל שלי, באמת אישית, באמת הייתי מרגיש כמו לוזר אחי. זה למה גם אחד הסיבות שהפסקתי לשדר ביוטיוב אחי. אני מרגיש כמו לוזר שאני כוכב ילדים אחי, אני לא רוצה להיות כוכב ילדים אחי. אני מבדר בסטרים שלי, אני מלמד אתכם דברים, אני מחנך כאילו. אני אומר עכשיו שכל ילד בן 12 אני לא רוצה אותו בצ'אט שלי, כן? אבל אתם יודעים למה אני מתכוון, כאילו מנטלית הדור הזה כזה ילדותי, כזה הומור עדות, כאילו לא בא לי להיות חלק מזה אחי. אני באמת מרגיש כמו לוזר, בן 25 אני מרגיש כמו לוזר אחי, שזה הקהל שלי אחי, שאני הולך לצ'אט וזה מה שאני רואה אחי. אנשים חושבים שאני כאילו בטוויץ', כאילו ישר אומרים, כל פעם אני הולך למשה פודקאסט, כל פעם הוא מדבר על הסטרים שלי, אני לא מבין למה הוא עבר לטוויץ', זה פגע בו. אחי, איזה פגע בי? אחי, אם הייתי נשאר ביוטיוב, הייתי נפגע מנטלית, הייתי פסיכופת, אחי. אני לא משדר בטוויץ', כי אני חושב שאני אצליח יותר פה, אחי. כאילו, למה אתם לא יכולים לחבר את החלקים לבד, אחי? אני מתחרפן מזה, אחי. וכל פעם, כאילו, באמת, אני לא משדר ביוטיוב איזה 4 חודשים, כל הזמן מדברים על זה, אחי. לא יודע מי זה. סקיובון. וואלה, פעם אהבתי לצפות בסקיובון, אבל לא יודע איך הוא נהיה דיכאוני כזה, אחי, לא יודע מה קרה לו, אחי. אני שם אותו לפי טעם באי, אחי, אני לא יכול לצפות בו בכלל, אפילו לא בארפי, אחי. ומקצועי, אחי, הוא אי, לדעתי. טווילה, אתה פה? אם טווילה פה, לא... טווילה, אתה פה? אחי, הוא תמיד היה דיכאוני? עזוב שטויות, מה אתה חושב על פיגועים? כוסים, אז לכם, יבני שרמוט זאת. רוב האנשים שצופים בכלי זה ילדים ולא בוגרים. אחי, אני ליטרלי דיברתי על זה הרגע, נכון? תמיד למה אתה לא מקשיב לי? אמרתי, זה לא משנה, העיקר מנטלית שתהיה בוגר קצת, אחי. אפילו יותר צול, איך זה מצחיק אותך, אחי? איך אתה הולך להעמיד, לא יודע, איך קוראים לשמן הזה, ה-200 קילו הזה, ואתם פשוט צוחקים עליו, הבן אדם מפניע, קבל התקף לב, אחי, ואנשים צוחקים עליו, אחי. אדיר אלעד, מרביצים לו בבית ספר, הבן אדם פאקינג מנטל ברייקדאון, דיפרשן, אחי, כולם צוחקים עליו, אחי, אומרים לו, יא אחלה גבר, תמשיך, אחי. אתם אלה שפאקינג עושים את המוות לאנשים האלה אחי. ואני אומר לכם, תזכרו מה אני אומר עכשיו, עוד 5-10 שנים האנשים האלה הולכים לסבול אחי, או שאף אחד לא הולך לזכור אותם, או שהאנשים האלה הולכים לסבול אחי. זהו, זה מה שרציתי להגיד אחי. חלאס, אני מנסה לדבר על זה גם. כל אחד בצ'אט עושה לי טריגר ואז אני צריך להסביר את הסיפור חיים על למה ככה אני חושב אחי, ושאני לא איזה הייטר או שונא או איזה קנאי, כי זה באמת על הביצים שלי. איך אני יכול לעשות ליטרלי טיק טוק, שכל פעם אני רואה איזה טיק טוק מביך אני מגיב ככה,
ואני ליטרלי אקבל מיליוני צפיות, אחי. אתם באמת על הזין שלי, אחי. אני עם הביצה הימנית שלי, יש לי יותר קריזמה מ-99% מהיצרי תוכן פה, אחי. וזאת האמת, אחי, זאת האמת העצובה. טוב, אם כבר מדברים על קריזמה, וואלה, אתה ווילה מטורף. וואלה, אתה ווילה מטורף, איך אני מת עליך. וואו, איך אני בסטרים אלמנטס, או, איך אני מת על... אני במיוחד אוהב שהם נותנים ספונסרים לסטרימרים. אני מת על זה. שהם נותנים כסף לסטרימרים, כדי שהם ישחקו את המשחק, שהם קיבלו עליו כסף. וואו. נשבע, תאווילה נשבע לך בחיי, לא ראיתי אפילו את ההודעה, אחי. תגיד מה שבא לך, רק נזכור שיש ספונסר, אני מת, אחי. וואלה, צ'אט, לפי טעם אישית, באמת פעם, היה לי קשה לצפות בתאווילה, אני לא אשקר, תאווילה, היה לי קשה לצפות בך. שם אותך בדין נמוך. היום, אחי, live into work, into אקטואליה. אין ספונסר, שט, אין ספונסר. כדי לקבל ספונסר מסטרים אלמנט, אתם צריכים לקבל מנת משקל גבוהה מהכמות הממוצעת, ואני לא שם, אחי. אבל באמת, כל האקטואליה, כל ה... באמת הפודקאסטים של טאווילה, לדעתי, הכי מטורפים בארץ. שוב, שהוא משחק משחקים, אני עדיין חושב שהוא עדיין יכול להשתפר באיך שהוא מעביר את הסטרים בעצמו, אחי. הייתי... כאילו באקטואליה, נגיד, באמת הסטרים יותר מתרכז בו, אפילו שהוא מדבר על... מה שקורה בארץ, נגיד לא יודע, לדעתי עד ששיחקת ג'אמפקינג זה היה אחד המעניינים אחי, לדעתי זה היה הפיק שלך אחי. אז היית בג'אמפקינג, היה לך 600 צופים אחי, זה היה מעניין, אנחנו שרמו אותה אחי. וואלה אני אשים אותך בבי כזה אחי, אני אשים אותך בבי אחי. לפי טעם אישי באמת. אני באמת אוהב לצפות לך בסטרימים אחי. כאילו, אני אוהב לצפות לך בסטרימים שאני רוצה משהו רציני, אתה מבין? שאני רוצה מישהו שידבר רציני אחי על המצב בארץ, שיעניין אותי על דברים, שלא יתחיל לדבר לי על... כאילו אתה יודע, לפעמים אני נכנס לך לסטרים ואתה מתחיל להתעסק לי בדניאל יונה אחי וכוס של האמא שלך ובוטיניו וכמה דפקת אותו בתחת אחי. איזה סוסיופת בוטיניו באמא שלי אחי. שתחשבו, חבר אחד הטובים שלכם עולה ללייב בוכה, מת מבכי, החיים שלו ממוגמרים אחי, הוא כואב לו הלב, הוא מספר את הסיפור על כמה הוא נעלב מכם, ואתם פשוט יום למחרת עולים ללייב כאילו לא קרה כלום אחי. איזה תסביך של החיים. איזה תסביך אחי. וואלה, לפי מקצועיות אבל, אני אשים את הווילה... התקופה שטאווילה עלה ללייב כל יום כמה שנים, נכון? איזה שנתיים. וואלה, אני אשים אותו בבי במקצועי לדעתי, אתם יודעים, יש לו אחלה פודקאסטים, הוא מביא אנשים לעניין, אני אשים אותו אפילו באי לפי מקצועי, אחי. הוא מאוד מקצועי, אחי. הוא מאוד מקצועי. אנשים באמת אוהבים לדרג רק לפי מספר צופים, אני מה זה לא רואה את זה ככה, אחי. כולן מה לעשות, שט. מישהו שכנראה יש לו הרבה מאוד צופים, ככל הנראה יש סיבה שצופים בו, כן? אבל לא בהכרח מישהו שיש לו יותר צופים, יותר טוב מאיזה סטרימר אחר, אתם מבינים? נגיד, פלאץ' ג'י ג'י, אני סתם נותן דוגמה, פלאץ' ג'י ג'י יש לו יותר צופים מטאווילה, אני חושב שטאווילה יותר טוב מפלאץ' ג'י ג'י. עומר גולדן גיימס, יש לו פחות צופים ממטבוחה, אני חושב שמטבוחה יותר טוב בסטרימינג מעומר גולדן גיימס, אתם מבינים? כאילו, פרספקטיבה, אחי, הכל טוב, יכול לתת לכם טעם גם שונה מדעת מרוב הקהל, אתם מבינים? אחרי שהם צופים אחי? למה אחי? למה שהוא משדר בלילה 300 צופים אחי? שהוא משדר גיימינג? כן, זה מה שכואב בארפי אחי, שרק פרטיזן מריץ את זה ושהוא עולה ללייב לא צופים באף אחד. אחי, פדרו ו... לא פדרו, דיוויד ופלאש אחי, לא עוברים את ה... כאילו אני לא אוהב לדבר על זה, כן, אני גם שונא שבאים אליי בצ'אט וכאילו יורדים עליהם או משהו, אבל... אולי זה עצוב לראות את זה, זה רק מוכיח שלא באים לסטרים בשבילם אחי, וזה עצוב אחי. זה עצוב אחוש עמותה לדעתי, אני לא יודע... איך בתור סטרימר זה לא קצת כואב לך בלב כזה, איך אתה לא רוצה לשנות קצת משהו? אני חושב שפלאש אבל כן מנסה לשנות משהו, הוא כן מנסה להוציא קצת את הגיימינג אחי. הוא פשוט פלאש לדעתי, והרבה מהם יש להם את האשליה שכאילו אין להם פעמון או שלא צופים בהם כי אין איזה התראה, אבל בואו חבר'ה, פעמון, שמעמון, הכל זה סתם זיוני מוח, הסיבה שלא צופים בכם במה שאתם עושים כי לא עשיתם על זה בחיים תוכן. פלאש באמת, אם אתה צופה בזה אחי, זה שיש לך 200-300 צופים באפקס בסטרים אחי שאתה עולה, זה לא כי לא פעל הפעמון, זה כי בנית את הערוץ שלך שנים על, על, על רגעים בפורטנייט, אחי, על הנשק הכי חזק בפורטנייט, שמורטנייט, הסקינים, אתה מבין? כאילו, you are what you eat, צ'אט, אתם מה שאתם אוכלים, אחי. התוכן שעשיתם בעבר, זה הקהל שלכם, אחי. אני יודע שהוא מנסה עכשיו לשנות את זה, כן, אבל אין מה לעשות, אחי, העבר זה עבר, אחי, כאילו... יש סיבה שזה ככה, אחי, אתם מבינים? זה אני שונא את כל אלה שבאים בסטרימים של אנשים תראה פדרול, לפלאש ג'י ג'י יש 200,000 סאבים ויש לו רק 100 צופים, איזה לוזר, כאילו גבר, מה, מי אתה בכלל, יא בן שרמוטה, אפילו אבא שלך לא זוכר איך קוראים לך, אחי ילד, מי אתה בכלל, אחי?
טוב צ'אט, הגיע הזמן לאחרון. אתם מוכנים? יש פה עלה, איך הפסדנו את זה, איזה קבוצה גרועה, אני אלמיות. אחי, הוא בדיוק סיים את הסטרים, חשבתי צופה בי, סבא, סבא, אני דרג אותו. קיצר, וואלה, עודד אחי, לפי מקצועיות, אני יודע שיש לו מלא לימודים על הראש, וזה מאוד קשה גם לעשות תואר, וגם, לא יודע, כאילו גם לעבוד וגם לעשות את הסטרימינג בו זמנית, אחי. אבל אין מה לעשות, אמרתי לכם, הכל זה תירוצים, וואלה, כל הכבוד לו שהוא עדיין משדר, אחי, וגם בלימודים, אחי, וגם מנסה לשלב את זה, כי הוא באמת אוהב את זה, והוא בטוויץ', אחי, אפילו שזה לא כזה טוב לו לצפיות, אחי. אפילו שאני לא יודע אם זה כזה, אתם יודעים, עודד, לדעתי, חומר עשוי מטוויץ', אחי, לדעתי יש לו יותר צופים אפילו בטוויץ' משהו ביוטיוב. אבל באמת, כל הכבוד לו, אני חושב שהוא עדיין לא כזה מקצועי, אתם יודעים, עדיין האיכות שלו זה חמר, האינטרו שלו בסטרים, אחי, זה לדעתי אחד הדברים הכי מכוערים שיש. יותר גרוע אפילו מהזה של IGZ, אבל וואלה, הוא כן יודע לדבר בעניין, יש לו קריזמה, אחי, הוא יודע מה מימו, אני שם אותו בסיק הזה, אחי. כאילו לא, אתם יודעים, הסטרימר האידיאלי, עדיין יש לו הרבה מאוד לאן להתקדם. אני לא יודע אם הוא רוצה גם כל כך להתקדם בזה, אתם יודעים, כאילו... נראה לי הוא פשוט רוצה להישאר במקום הזה, כי כיף לו, אחי. ולפי טעם אישי... וואלה, פעם נראה לי הייתי שם את עודד אפילו ביי, ממש אהבתי לצפות לו בסטרימים. אבל לא יודע, עד שהוא התחיל את הארפי, קצת התנתקתי ממנו, אחי, לא יכולתי לצפות בו כבר יותר, אחי. וגם, כאילו, גם שהוא לא עשה ארפי, נגיד, הוא עשה טירליסטים, כל התוכן שהוא מתעסק ריאקשן עם זה לארפי. טירליסטים על דמות בארפי, כאילו, כבר לא יכולתי לצרוך את זה, אתם מבינים? אז קצת התנתקתי מהתוכן שלו, אבל כשהוא עושה את מה שהוא עושה, והוא מרוכז, והוא משחק אחרי, הוא יודע מה הוא עושה, וואלו, הוא טוב, אחי. אני אשים אותו קצת מעל יקיר, אחי. זהו, צ'אט. זיינתי לכם טעם אחר הרבה, אה? מה אומרים על הטירליסט, אבל הייתם מסכימים? מה הייתם משנים? שוב, אני אזכיר לכם, זה טעם? זה מקצועיות. בוא נעשה את זה לפי כמה כסף מרוויחים. רגע. סתם. וואלה, אם עודד הרוויח איזה 500 שקל מהטוויץ' אחי, וואלה זה מטורף אחי, נשבח לכסף מהצד אחי. זהו, זו הרשימה שלי צ'אט. אם אתם לא מקבלים את מה שאמרתי ויש לכם בעיה עם זה, אתם יכולים להיכנס לי לתחת אם אתם אחד מהסטרימרים האלה ויש לכם בעיה עם מה שאמרתי, אתם יכולים לשלוח לי הודעה באינסטגרם כדי שאני אדע את זה ואז אני אחסום אתכם ועלה לכם סטורי באינסטגרם שאתם קוקסינלים. וזהו צ'אט, זה באמת הדעות שלי. אני מקווה שלא ירדתי על מישהו, באמת בסך הכל אמרתי לדעתי את מה שהיה להגיד לעניין. לדעתי באמת, כאילו יש חלק רע בלעשות את הטירליסטים האלה, כי יש כאלה שבאמת נלהבים מזה וכל אחד בטוח שהוא איזה גורו סטרימינג. אבל דוגרי, רציתי לעשות את זה, אמרתי לכם נטו רק בגלל איזה סיפור מסרח שקרה אחי, שמישהו נעלב אחי מאיזה דירוג סטרימינג. אז אמרתי יאללה זין, גם אני אעשה את זה אחי, אני רוצה לראות מישהו שיתעצבן ממשהו שאני עושה אחי. וזהו אחי, זה הדעות שלי. מה הייתם משנים? רגע, בוא נקרא קצת את הצ'אט. שנייה, סגרתי את הסטרים בטעות. הסטירליסט? פורסי יעשה לך בי, דיס, שנתת לו בי, איזה בי? נתתי לו סי, אחי. נתתי לו סי, אחי, על מה אתה מדבר? מה זה לאט שפוקסי בצד שמאל לפי הטעם? לפי הטעם? זה מטבוחה, אחי. אני חושב שזה הדירוג סטרימרים שלי. כאילו חלק מהם היה, נראה לי, זה אחד, שתיים היוטיוברים, אבל... הרבה הסטרימים, זהו. וואלה, מקווה באמת שאת, שפעם הבאה שאני עושה את הרשימה הזאת, יהיה הרבה סטרימרים, יהיה גיוון, הקהילה תראה קצת טיפה שונה, כי... אני מרגיש שכאילו, אני עושה כזה טירליסט כל איזה שנה, ואתם יודעים, אני מצפה שהקהילה טיפה תשתנה, וכן, הסטרימרים משתנים, טיפה מתווספים, טיפה חוזרים, טיפה הולכים, טיפה יש כאלה שנשארים, אבל אני לא מרגיש שמשהו משתנה יותר מדי, אתם יודעים, בא לי ש... לא יודע, איזה שנה תתחיל, ופתאום יתחיל טירליסט, יהיה איזה 20,000 סטרימרים חדשים מכל המגוון, לא רק איזה משהו אחד, לא רק איזה פיפה, לא רק ארפי, אחי, שיהיה באמת הכל מהכל, אחי, הלוואי שיהיה משהו כזה, אחי, הלוואי, הלוואי. ותדעו באמת שזה המטרה, באמת המטרה שלי בסטרימינג, אחי, זה באמת, לא רק שאצלי תהיה הקהילה הזאת, באמת שנהיה קהילה של סטרימרים ביחד, קהילת גיימינג אוהבת, מחבקת, שמתעניינת באמת במשחקים, בדברים מעניינים, בתוכן מצחיק, בתוכן שנון, אתם יודעים, לא קקי ופיפי, אחי, זה יכול להיות קקי ופיפי, אתם יודעים, לפעמים אני אומר שאני מזיין את אמא שלכם בתחת, אבל אתם יודעים למה אני מתכוון, שאת קיצר אוהב אתכם, באמת שמרו על עצמכם, זה הסטרים להיום. סתם נראה לכם צ'אט, אתם רוצים קאפד? אני נמרוד מטופ גיק,
בן 40, נשוי, פלוס 2. יש לי 4 קונסולות בבית. תודה רבה. עמוס זיגלר. רדה, פאק, אחרי, תראה את הקרוב משפחה של הזה שבנה את המעבדה של... של וולטר ווייטס. באמת לך, תודה רבה, אקונה מטאטה גם על הפריים המלך נקניקוס. אחי, אני מרגיש ב-2018, למה אני מתרגש, אחי? וואי, שאת יש לי חום אחוז שרמוטה, באמת מתאים קאפד עכשיו? אחרי 5 שנים, צ'אץ. אחרי 10,000 דילייז. כוס של האימא שלהם. סוף סוף רצו את זה. וואלה, אני אגיד לכם... אני אגיד לכם באמת מה אני אוהב במשחק הזה. אחרי, אני לא יכול לדבר בגלל המוזיקה! אחי, זה השם של המשחק, אני מת. למה זה לא מתחיל? למה זה לא מתחיל? צריך לעשות סטארט, איך זה פועל? אחי, איך אני מתחיל את זה? מה שאני אוהב במשחק הזה, צ'אט, אני לא יודע אם אתם יודעים, לא יודע, שאני רואה איך מייצרים משחק, אני תמיד מתעניין איך עשו את זה. צ'אט, כל פריים פה בציור, הם ציירו, אחי, כל פריים של תזוזה במשחק הם ציירו, זה משוגע. זה אחד הדברים הכי משוגעים שהם אי פעם עשו בגיימינג לדעתי, ובגלל זה לקח להם כל כך הרבה זמן. לדעתי, צ'אט, נראה לכם, היה להם דילי עם המשחק, הם עבדו על הסדרת נטפליקס, לא ראיתי בכלל את הסדרה, אתם יודעים? אני פשוט עושה פליי, כאילו איך אני מתחיל את ה-DLC בכלל, אחי, זה רשום שזה פשוט אינסטולד. זה היה הסייב שלי, לא? לחץ על סטארט? תוריד, הורדתי את הכלוביות. רגע, אחי, זהו, זה שיימנו את המשחק, אחי, מה אני עושה פה? שם מתחת DLC? כנס לעולם הרגיל, ה-DLC הופיע? איפה אתם רואים את ה-DLC בכלל? רגע, אני אגביר את זה טיפה. בוא נשמע כמה זמן שחקתי קאפד, אחי, אני מרגיש... מרגיש שאני פאקינג מוגבל, אחי. היה לי, אבל זה לא עשה כלום, אתם ראיתם אותי נכנס? תגידו לכם מהם! מוגבלות שכלית, אחי! מה יש לכם, אחי? זה זה? זה כאילו מוביל אותי ל-DLC? תננננ... ליטרלי אמרתי הרגע, הרגע דיברתי על זה, יא מוגבל. The legendary chalice? Beat me carry a message to you. שני זה אורל, פסר? או פייל? המסטיריס דיסקאברי. יס. מה, רק באנדגיים אתה יכול להיכנס ל-DLC? איזה מזל ששמר לי את הסייב? אני אוהב קאפד, אחי. יש בזה משהו בארטסטייל, אחי, שאני חולה עליו. משהו שמזכיר את האנימציות הישנות של דיסני מ-1940, זה למה אני כזה אוהב את זה. קצת אני מתרגש. הנה שתי המוגבלים. What could legendary chalice be? מי זאת chalice? זה הבחורה הזאת? כאילו אפשר לשחק איתה גם, נכון? יש קאפד, I don't know. Oh, she's okay, we sure are far from home. למה יש לה שומה, אחי? תמיד היה לה שומה? Jumping jelly beans? I have to do with this here quickly. Take a bite and see for yourself. קנאביס? מה? אחי בת זונה, מה זה? אחי, זה נייט מדמן! Follow me boys, I can explain everything. אחי, ליטרלי הרגע את מגמן! למה אין לה שומה עכשיו? Let's keep this astral plane until now, boys. תגידו, הסאונד חזק מספיק? מדי? Chef Solbaker, the greatest chef of all times in the lands. Welcome friends, welcome to my bakery. I'm Miss Chalice, I see my cookie. It's work wonders on you. אחי, אני גם רוצה לדוג להיות קנאביס. אחי, מה קורה פה? תגידו, משהו פה קשור לתוכנית? Fred, not from my concerned little cups. I've come up with an amazing recipe. זה ה-DLC, אני כאילו מחפש את המטריאלס להכין את העוגה כאילו? הבנתי. וכאילו בואו כל בוס בטח יביא לי את המתכון. איך מלקחת מיסים מהבוסים אנחנו לוקחים עכשיו מאכלים, אחי. סטיון יור גארדין צר טיפ קאפס פשינג דוז אינגרידיאנס אנד וויל בי א טסט אנד וויד אנד ווילס. שט, כמה בוסים תכלס יש? וואו, זה גם זוכר לי את ה... רגע, איך אני עושה דודג'? איך אני עושה דודג'? אני מרגיש כמו הג'ורנליסט הזה שעשה את הטוטוריאל של קאפד ואמר שזה חרא משחק כי הוא לא עובד את הטוטוריאל אפילו. איך עושים דש, אחי? זה פרי, היה הדברות זה פרי. שיפט? וואי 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 וואי
איזה תסביך, אני לא זוכר את המקשים בכלל. One more thing, chaps, remember to equip that nifty cookie charm in the menu if you want to battle as Miss Chalice. צ'אט, אתם מעדיפים לשחק כמוה, כאילו, עם הדמות, עם הבץ? What the fuck, מה קורה פה בכלל, אחי, מה זה? מה זה, אחי, מה זה מעניין אותי, אחי? תנמיך, אני אנמיך. אני מרגיש ב-CS איטלי, נכון? זה מרגיש כאילו, את ב-CS איטלי. ב-CS איטלי אתה במקום מסוים, ואז יש מוזיקה כזאת של גיטרות כזאת רומנטית. תנמיך קצת, אני אנמיך, אני אנמיך. תגידו, תגידו, לא ידעתי, כוסים מה שלכם. מה הוא רוצה? אקסטרי, אקסטרי, שף, סולט ביקר, הוא הולדת בסט ביקר אין אול דה לנס. אחי, זה כאילו גורדון רמזי, אחי. וואו, אחי, מה זה הוא? פינק. תגידו, יש נשקים חדשים גם במשחק? לאן אני אמור ללכת בכלל, אחי? לא, זה לאחורה. אז זה לא לפה. אני מה זה אוהב את המפה שאתה הולך בין הבוסים, אחי? יש פה חנות? מי זה הבני שעמותות האלה? הנודיאנס? למי אכפת מהם, אחי? מה אכפת מזה? מה זה? גנום ווי אאוט? מה נלך צ'אט? יאללה, על הזין כוסים מה שלום. תעשו, תעשו הימור אם אני אנצח. תעשו, תעשו, עכשיו זה משחק ההימורים, אחי. אני לא יודע לשחק, אחי! אני צריך גם להתין, אחי! הידיים שלי אוטיסטיות! מה זה? זה פגע בי! מה פגע בי? אלה פגעו בי... לא. מה, אפשר להיות גם על הרצפה? מה זה אחר? מה זה אחר הזה? מה זה הבוס הזוי הזה, אחי? אני לא מבין מה קורה פה בכלל, אחי. אני לא יכול להיות זמטה, אסור לי להיות זמטה, נכון? איך היית אמור להתחמק מהדוב? אולי דוב לא תפגע בי, זה בכלל הדבר הצור... מה קורה פה, אחי? מה קורה... תגיד, עשו סבבה? מה קורה פה, אחי? יא בן שרמוטה. איך עושים... רגע, איך עושים את הפאוור-אפ? מישהו זוכר איך עושים את ה... אחי! גם אתם! יא בן שרמוטה, חכו, חכו, אני צריך להבין. איך אני עושה את הפאוור-אפ? איך אני עושה שאני עושה... בום ענק אחי, איך אני עושה בום ענק, ואיך אני מחליף את הנשקים גם? וי? אוקיי, וי. איך אני מחליף נשק גם? תחליף לבץ? חלאס אחי, כל היום אתה רוצה רק לראות בנות אחי. הבנתי, צריך... אחי, אני גם צריך להסתכל על הפלטפורמה, גם על הגזים, גם על האקספינרים האלה, בני השרמוטות האלה! אני לא יכול עם המתקפה של המתין אחי. אין, אני כדי להיות עם המתקפה של המתין, אתה צריך פאקינג לנצח את המשחק הזה קצת זמן, אחי. אני לא יכול גם לחשב כמה אני צריך להתאים וגם להתחמק וגם זה, אחי. יאללה, יא בן שם. Gain 1 HP on your first, third and sixth parry. אחי, זה נחמד. אין לי מספיק גם לקנות דברים. הסימפל בובל, unknown origin. מה זה? מה זה עושה? אין לי מספיק כסף גם לקנות את כל הנשקים, אחי, כוסימה של זה. זה לבוס הסודי? יש בוס סודי? למה קנית את זה? רציתי לחזור אחורה, אחי! למה אני מתעצבן, אחי? איך אני מחליף נשקים, כוס של ההומו? איך אני מחליף נשק? צ'אט, אני מסתכל על הצ'אט, פליז, תגידו לי מה... אני מסתכל על המקשים בעצמי, אני אפשר לבקש מכם כלום באימא שלי. שוט, אקס שוט? מה זה אקס שוט? זה וי, סבבה? טאב זה סוויץ' ופן, סבבה. וואי, זה מה זה קשה לי עם הדש, אחי, באימא שלי, אני מרגיש כאילו אני משחק, אני כאילו מרגיש כאילו המקשים זה כמו בסקאלה, אבל זה שונה בסקאלה, אתם מבינים? לא, טאב, כן, ככה. הרגיל, אני רוצה את הרגיל, אחי. בום, קליל, אחי, בום, כוסי אמא שלך, לא צריך להתרכז, אחי. להיות ברנדד עם היריעה, אחי. בוא'נה, הם גם יורים את זה לצד הבני שרמוטות האלה. גליל, אחי, מה זה קאפד, אחי? משחק לילדים קטנים, אחי. יא פאקינג גנוד מהלך, יא בן זונה. אני שוכח שהדוג'ים זה דוג'ים. אחי, מי זה אני? מי זה החולה הזה? סתם, אבל הייתם קליל, אחי. יותר קליל שאני לא צריך להתרכז בעיריות, אחי. מי זה ההומלס הזה, אחי? אחי, זה אני! אחי, זה הזה בי 60 שניות! כסימא של הבן זונה. לא קליל, אחי, אין מצב אני לא עובר אותו בעשר שניות, או לא זה, לא זה, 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 זה. פשוט לזכור שיש לי גם דודג'ים, יא בן שרמוטה, יש לך דודג'ים!
מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה? די, נו, אבל אני לא רגיל לברווזים האלה! כל הסצנה של זה, אחי! די, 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 די. תחליף את זה, הבן זונה, תחליף. אני לא יודע אם אני יכול... שט, אני יכול לרדת למטה לגמדים האלה בכלל? זה נראה כאילו יש שם קוצים, לא? אוי, הבן זונה, עוד שנייה, פאקינג זיין... נו, אבל איך אני גם אמור להתחמק מאלה למעלה וגם לעשות דודג' מאלה למטה? אחי, זה לא הגיוני המשחק הזה באמא שלי. איזה בוס חולה סרטן כוסים, אמא של הזונה. סליחה, שט, אני עצבני. איזה הומלס הזה, למה אני צריך להילחם נגד איש מערות, אחי? איזי, אחי. אבל אני לא יכול, אני לא יכול עם הדודג', אחי. למה? אני לא יכול עם הדודג', למה? למה יש ג'אמפ כזה ארוך? הג'אמפ כזה ענק? הג'אמפ? למה הדודג'? אני לא יכול לעשות שהדודג' שלי יותר קצר? למה הדודג' שלי מפה הולך לפה, אחי? למה לא קצר, אחי? עוד שתיים, עוד שתיים, עוד שתיים? מה עוד שתיים? מה עוד שתיים? על מה אתם מדברים? איזה עוד שתיים הדפוקים? על מה אתם מדברים בכלל? זה, אני מלך הפרי, זה אחי, זה קליל לעשות פרי. ככה, ככה. תגידו, צ'אט, הבוסים נשאבים קשים ב-DLC? או שאתם לא יודעים כי המשחק כך יצא, אחי? רוטף! הנה, כן, אשכרה אי אפשר לרדת למטה. אחי, הקוצים האלה זה הראשים של הגמדים הבני זונות האלה. Good evening. של חכרה של ערב, אחי, אמן תמות בשינה, אחי. בן זונה, אני לא רוצה את הנשק הזה. תגידו, יש את הנשק שכזה? זה בומרנג כזה, איפה אני משיג אותו? בדוק יש לי אותו, אחי. זה באמת הכי טוב, אחי. אין גם לעשות פרי לפעמים כאילו דופק אותך, אחי. אוטיז, למה זה עלה למעלה? אימא אלה, מה זה הבוס הזה, אחי? יא בן שרמוטה. כמה פייזים יש לו בכלל? מה מצחיק, אחי? מה, מה? סחיזו? ככה מטפלים בחולי אברבנל? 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 אחי, זה קליל! התבלבלתי! בין המגזים! אני פוגע בהם בכלל? אחי, נראה לי לא פגעתי בהם בכלל. לא, לא, אני פוגע בהם. אני תמיד מתבלבל, תקשיב, בסקל זי זה דודג' וזה פאקינג שיפט שיפט. זהו, עכשיו נזכרתי, אחי, הכנסתי את זה למוח. בחיין! יאללה, יא בן שרמוטה, לך תבכה, אחי, להורים שלך, אחי, שנולדת. זהו, זה רציתי, זה הטוב, נכון? לא, לא, זה, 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 זה. אה, זה הפייז האחרון! הגעתי לפייז האחרון?! לא, זה, זה, זה. כן, כן, עכשיו אני מרגיש בטוח בעצמי עם זה, כי כאילו, לא משנה לאן אני הורה, אחי. אם זה אחורה, זה חוזר אחורה, אחי. יונים, יונים, יונים. יונים, יונים. יונים. בן זונה, בן זונה, בן שרמוטה. אני ראיתי גם את הצהוב הזה, אבל אמרתי, אם אני אעשה דודג' בדוק הנוד הכי פאקינג יזיין אותי. לא! הסקנד פייס קליל, אחי! הפייס הזה מטריף חושים, אחי, מה זה? חכו, אני אגמור אותו ואז אני פאקינג אעשה פרסט טרייק כל פעם, אחי. קוקי ופלוקי. מחלות נפשיות. ושהוא אמר לי שיש לי מחלות נפשיות. כאילו בדיוק הגעתי לפייס השלישי ואז פאקינג מתתי, אחי. מה עוד חמש? מה עוד חמש? מה? מה הולך לקרות עוד חמש, אחי? רגע, בוא נקרא קצת פולוים, אחי. מי עשה לי פולו? מי יש לו זין ענק? יואב יש לך זין ענק. גד יש לך זין ענק. יאל יש לך זין ענק. מקס! אחי, אני לא מבין אנשים שנרשמים במספר פלאפון, אתה פאקינג חתיכת חולה, אחי. רבה, פקיץ. אני לא יודע מה יותר טוב לי, אחי. שיפט זה דודג'
זי זה לקפוץ, אני צריך לדחוף לי את זה בראש, זה לא ב... זה לא במוח שלי ככה, אתם מבינים? אחי, נכון זה מרגיש כאילו זה איזה מפלצת מיראן וסטימפי, אחי? די, די, אני שונא את הדודג' הזה, אני אוכל את הסביכים על הדודג' הזה. פלג? פלג? רמת ריכוז 100! לא, אני גם לא פוגע בהם, אני חצוף אשכרה לפגוע בהם בלמעלה, אני מת. זה יותר טוב, בן שטר. שטר, אתה צורך לא מצחיק, אחי! בן זונה. תגידו להגביר את הסאונד? איקס, מה זה? איכס אחי, פאקינג נלחם נגד הלוע שלו. בואנה זה מטורף אבל אחי, באמא שלי. הבנתי, הבני שרמוטות הוורודים האלה, אם אני נוחת את זה, אני צריך לעשות את זה פרק. כולם רוצים עזרה או משהו, הבני זונות הפנינים השלדים האלה. בואנה גוד טריי אבל, אני צריך נראה לי לשמור את ה... אני כאילו הבנתי, בסקנד פייז אסור לי לפגוע בהם בלמה, אתה צריך אשכרה לכוון למעלה, ובתרד פייז לדעתי נשמור את האולט אחי. כי הסקנד פייז קליל אחי, אני עובר אותו בשנייה, פשוט הפרסט פייז כזה קלאסטר פאק אחי, באמא שלי. שים נשק ירוק? אחי, מי שצריך עם הנשק הירוק לוזר, אחי. נשק הירוק זה איזי גיים, אחי, אתה פשוט 100% פוגע במפלצת, אחי. אתה פשוט רק מנסה להתחמק, אחי, זה איזי גיים, אחי, זה בריינדד. בחיים לא צריך עם זה, אחי. מי שמשחק עם... מי שצריך... מי שמשחק עם זה צריך פאקינג למכור את האשכים שלו, אחי. איך אני כאילו, אני באמת, אחי, זה בולטסטום. פסיכופתי, אחי פסיכודלי, תהרוג אותי, יאללה, תשאי מה שלך זונה, אחי. אני לא יודע אם הנשק הזה טוב, צ'אט, נראה לי הנשק הזה טוב רק לפרסט פייז. אני פשוט נראה לשמאל, אחי, על הזין שלי. אין, זה משגע אותי, החרא הזה, הציפורים האלה, ביחד עם כל הגמדי גינה, בני זונות האלה, אחי, צריך לאשפז את כולם בבית חולים, אחי. מי אלוהים? מי אלוהים? מי אלוהים? נו, אבל אין לי כאלה, אין לי פלטפורמות! אחי, זה כאילו, אין לך דרך להתחמק מזה, אחי, אתה 100% מקבל דמג' בחרה הזה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, עכשיו ככה, כזה, כזה, כזה. כזה, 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 כזה. כזה, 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 כזה. כזה, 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 כזה? או... לא? או... אני שומר את האולט! זה הפייז הכי קל בעולם אחי, למה כל הבוסים לא ככה אחי? תעמוד כבר יא בן זונה! אחי פאקינג רצתי לתוך זה, אני לא יכול עם הדודג' הזה, זה דודג' כזה מטומטם, זה דודג' כזה מטומטם אחי. אין, אני חייב נראה לי להשתמש באולטי בסקנד פייז, אחי, הם לא מתים, אחי, אני רואה בהם פאקינג... תראו, אחי, תראו, די, נו, כפרה עליכם, די, נו, תראו את זה, אחי. אחי, הייתי עושה עליו פוז, זה היה מגיע לפייז השלישי, אחי, כוסים אמא של הזונה, אחי. תודה רבה, ערך ליבי גייל, תודה רבה לפולוים שתן עליכם, בואו, תעשו פולו, תעשו פולו, בואו נגיע לאלף, בואו נגיע לאלף 150, אחי. אני לא מרגיש טוב, יש לי חום, יצא קאפד, אחי. סוף סוף סטרימר שלא עושה את מה שכולם עושים אחי. תעשו פולו לבני שרמוטות אחי. אוקיי אוקיי, ציפורים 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 ציפורים, אני יודע כבר איך לטפל בציפורים, לזיין את כל הציפורים. בן זונה, בן שרמוטה, בן שרמוטה. די די, אני לא יכול עם הצהובים האלה, כאילו הוא מסיים את הפייס שלו והצהובים עדיין עושים לך דמג' אחי. זה לא משחק אחי, זה לא לפי חוקי משחק אחי. עושים משהו בזין שלהם אחי. פאקינג נתקע לחנות לתוך הפה, הבן זונה.
לא לראות עליי, לא לראות עליי. יש לו בני... אני לא מבין גם לפעמים למה הפלטפורמות לגמרי נעלמות. מתי זה קורה בדיוק, אחי? אם אני נוגע בהם, זה גם עושה לי דמג'? כאילו הם עושים מסירות, אחי, אני מת. אני רואה פלדמן, אני רואה פלדמן בפאקינג קאפד, אחי, באמא שלי! עכשיו רק לא למכור את זה, אחי. בן זונה אחד, בן זונה שתיים, בן זונה זלה. אני אפילו לא מבין, אני אפילו לא יכול להתחיל להבין איך הפייס הזה עובד, אחי, באמא שלי. לא מבין, אני כאילו, מה תוקף אותי, אחי? יש את ה... סקלטון זה, לסבבה, הבנתי, אחי. הוא זורק עליי חתיכות של טירס הבן זונה, הבנתי, אחי. הוא אכל טירס, אחי. מה אני אמור לעשות? מתי זה נופל? מה זה הכחולים האלה? זה גם עושה לי דמג'. מה אני אמור לעשות? אני אמור להישאר על הפלטפורמה. אני אמור לטייל ביניהם, הבן שרמוטה, זה נראה כמו גרגמל, אחי. דמות החדשה, יש יכולות חדשות. מה אכפת לי, אחי? אני באמצע הבוס, אחי, נראה, זה מעניין אותי, אחי. אני לא יודע אם לעשות פריס, שט, אני מרגיש שלפעמים הפריס דופקים אותי, אתם יודעים? דברים! דברים! בן זונה. שט, אבל זה ווינאבל, אחוש עמותה, כאילו אני מה זה עושה את זה, אחי? איזי, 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 איזי. כל כך הרבה דברים קורים במסך, אחי. כל כך הרבה! ממה אני מקבל דמג' כאן? מהכובע שלהם? מה עושה דמג'? כובע, אחי, ממתי שפיץ של כובע עושה דמג', אחי? טוב, טוב, תתחיל. תתחיל, תתחיל עם זה, תתחיל עם זה, כפרה עליך. תתחיל עם זה, יא מלך, יא גבר, תתחיל עם זה, יא מלך. אני לא רוצה לרדת למטה, אחי, אני מרגיש שזה דפוק, אחי. או שזה המטה לרדת למטה ולזיין את הגמדים הקטנים. דוב, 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 רעב. דוב, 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 דוב. או... נייס, עכשיו תקופת האברבנל. אברבנל. אברבנל. אחי, אני לא יכול לדבר, אני כל כך מרוכז, אחי, איך סטרימינג. יש לנו אולצ'ט, זה טוב. בן שרמוט החולה סארס. פאקינג, ליטרלי דוקטור לול בתור בוס, אחי. אם הייתי צריך לדמיין את דוקטור לול בתור בוס וקאפד, אחי, ככה הייתי מדמיין אותו, אחי. זורק עצמות, אתה עושה פרי לפלטפורמה? מה זה אומר? יש פה ציפור, רק עכשיו הבנתי, אחי! אוטס! איזה פייס דפוק זה, אחי, אבל הבנתי, אני חושב שסוף סוף היה לי טיפה הבנה, אתם מבינים? כאילו, תקשיבו, אני הבנתי, אני כאילו, כל חתיכה של אוף שהוא זורק, אז הבן שרמוטה עושה ביס, ואני מקבל מזה דמג' ברור. הוא גם נעלם, אני גם צריך להחליף פלטפורמה, גם סוכה, איך יש פאקינג ציפורים גם שאני צריך להתחמק מזה, וגם הוא מטעל לך למעלה הפאקינג גידול סרטני עם פנים הזה, אחי. מה זה עובד, אחי? אני צריך להיות יותר טוב מכל סטרימר שתראו בחיים שלכם. אני מת, אחי, שתרוג אותם, הם עושים רעש של שיעול, אחי, כאילו הם... כאילו מעשנים קנאביס, אחי. בן זונה, דווקא על הברות גם.
אני עושה ריסט, אחי, אני לא יכול לקבל דמג' בהתחלה. אני רוצה, יודעים מה, אני רוצה פשוט להגיע על הזין לקבל דמג', אני רוצה פשוט להגיע לטרד פייס ללמוד אותו, להבין אותו, אחי. זה כל הבעיה במשחק הזה, אתה כאילו מסיים את הפייס ואז זה בוס אחר לגמרי, אחי. זה כל הכי אתה בקאפד, אחי. הגרייט פלמננסה היא הבן זונה. מה זה בכלל אומר הגרייט פלמננסה, אחי? מישהו יודע מה זה אומר? ליטרלי לא יודע מה זה אומר, אפילו זה לא נראה לי אפילו מילה באנגלית, יא בן של שמות, היגוד שלך, היגוד של זבל, יא בושה לאנושות. הוא אומר ריצון או וואלו? הוא אומר ריצון וראש... לא הבנתי? די, די כבר, די, די, בום, בום, בום! איזה מודים טרולים? מה המודים שלי עושים? יא גרוע. יא בן שרמוטה, איך אתה... אבל אתה צודק, אחי. יא בן זונה, כוסים שלך, אבל למה, אחי? אני רוצה לעבור את זה, למה אתה רושם לי יא גרוע? אחי, סתם אתה פאקינג... אהבת לי את המומנטום עכשיו, יא בן זונה, אחי. יש לך מודים חרות? אחלה מודים, אחי. אחלה מודים, מטפלים בכל התינוף, בכל התינופת, אחי. מוציאים את כל התינופת לזבל, אחי. זה כמו טלורד, אחי, שהוא מוציא את הזבל מהזבל, מהמסעית, מהזבל ל... כאילו, אתם יודעים, מפנה את הזבל, אז ככה הם מפנים גם אתכם, אחי. הם כמו טלורד, אחי. תתחיל להזיע. צ'אט, אני מזיע? אתם רואים את הטיפת הזה? איך היית אמור לעשות לזה דודג'? אני לא מבין! כאילו, אתם ראיתם אותי, אחי! הייתי פאקינג ספידי מקווי! שוב לחצתי זי אוטומטי, את המוח שלי אומר זי, כי כאילו זה סקל, די, אחי, אני לא יכול עם דוקטור, לא, לוק, זה בוס קשה, אחי. די, אחי, די, די כבר, אחי, אני פאקינג מזיע כמו חמור, אחי. אני ליטרלי מוציא את החום גוף שלי מהעצבים, אחי! פטלום! אחי, איך זה לא הפרי? באמא שלי זה הפרי. מחלות, אחי, המשחק הזה... המשחק הזה מחלות, אחי, באמא שלי. מה קרה? רצחתי את... אחי, רצחתי את הדוב? אחי, בכן זה לא קרה. שפט! לא זה יהיה אותי, שפט! די, די, אני לא... הוא עדיין לא מת, אחי! למה יש להם כזה הרבה HP, אחי? אחי, תסתכלו על זה שנייה, אחי. אני פה, יש פה, יש פה. הוא זורק אחד לפה, אני חייב לקפוץ לפה, אין לי מה לעשות, אין פה שום פלטפורמות. בדיוק כשאני עושה את הדודג' המושלם, הבן שרמוטה והרוד עושה ספון ואני עושה ספון עליו, אחי. איך זה הגיוני, אחי? אולי ה... אולי הבומרנג לא כזה טוב עליו? אני צריך, נראה לי, אני צריך משהו לפייז השלישי שהוא שונה, אחי. אני צריך משהו שונה לפייז השלישי, נראה לי. איך אני מחליף... איך אני מחליף לוט? איך אני מחליף אביליטי? נכון, יש כזה עירייה אדומה, משהו כזה, איך אני מחליף אביליטי? וואי? לא וואי, אחי, אתה מנציל עם הקשים? שיפט? כאילו, ניקח את הבומרנג לפייז הראשון, ואז לפייז השני פשוט ניקח את הספרייד, נכון? והשלישי, נראה לי לשתיים הם טובים, לא? הם טובים. תכלס גם זה יכול להיות טוב לפייז השלישי, פשוט אין, אני לא מצליח גם לחשב בראש שלי את ההתחמקויות וגם את ה... להטעין את היריעה הזאת, כוסים אימא של זה.
מה דמות חדשה? איפה? איפה אתם רואים דמות חדשה? איפה? איפה, אחי? איפה? אתם ליטרלי מדמיינים דברים, אחי. איפה אתם רואים דמות חדשה, אחי? איפה, אחי? אתם מעוזים, אחי. שיפט? אה? דאבל ג'אמפ? דש פרי אינווינסיבל? מה זה? יש לה דאבל ג'אמפ, יש דאבל ג'אמפ לכל הדמויות לא, נכון? לא הבנתי? היא טובה בכלל? אה? היא אופי? מה אופי בא בכלל? וואו. אחי, עכשיו זה באמת מרגיש כמו DLC, אחי, משחק חדש, אחי. מה זה, יש לה קפיצה, אבל... מה זה, אחי? בוא, יש לה 4 HP? או, אחי, עד שהתרגלתי לקאפד, אתם... רגע, זה... מה זה הדוג' הזה, אחי? מה? זה דוג' ופרי ביחד, כאילו, ואינביציביליטי רול, כאילו, אני יכול לעשות דוג' גם לדברים, כאילו? אני יכול לעבור, כאילו, דרך דברים עם השיפט, כאילו? בוא נבדוק את זה. לא, אחי, ליטרלי לא. ליטרלי לא, אחי. אתה כאילו... אין לך... אתה לא יכול כאילו... איך קוראים לזה? אחי, אפשר להתחמק מהדברים, ליטרלי! אחי, אין לך אייפריימס, מה זה החרא הזה? ליטרלי, אין לך אייפריימס עם הדמות האוטיסטית הזאת. אתם מפרקים שאתם בכלל אומרים לי לשחק אותה, אחי. יאללה, תמותו, אחי. אני רוצה את הסמוק בומבה, אחי, חלאס, אין לי כוח אליכם, אני רוצה את זה, אחי. לא רוצה את הטוטוריאל, אחי, נראה לכם שעמם לי בחיים, אחי. אני מזיין אותו בתחת עכשיו, אחי, תראו. מה אתם אומרים לי להתרגל לדמות אחרת, אחי, אל הזין שלי? אני עושה את זה עם קאפד, אחי, כמו האוג'יז, אחי. כמו אלה שבאמת שיחקו את המשחק הזה פעם, אחי. ולא רק הצטרפו לטרנד שאינדי גיים, אחי, התחיל לשחק את המשחק האוטיסטי הזה פתאום. אבל היא טובה מאור. לא כמו קאפד. אתם רואים את זה? כל זה זה הלחם. הלחם זה הלחם, זה הלחם. זה מה שמגיע לכם, יא מטונפים. כל הזה הלחם, אחי. זה מה שמגיע לכם. יש לה דאבל ג'אמפ. יש לה אבא שלך דאבל גירושין, אחי. היסטוריית גירושין. מה אכפת לי? לא מעניין אותי. יא בני זונות, אתם מחרפנים אותי! אתם רוצים לראות שחקן מטורף? אני אראה לכם שחקן מטורף, אחי! איך אני מזיע מרוב חום? לי את הווייב ללייב הזה, אני לא צוחק קצת באמא שלי, טוטוריאל, טוטוריאל. איך הוא תחפשו את הטוטוריאל, איך למצוא אושר בחיים קצת, אחי. וואי, אבל זה זיין אותם, אחי, הספרד, אחי. הספרד הזה מזיין, אחי. אני מת על ספרד, מיונז ספרד, קטשופ ספרד, מאסטר ספרד, אני אוהב על כל התבלינים, אחי. הומלס, הומלס, בן זונה, בן זונה מתנגד חיסונים, מניאק, בן שרמוטה. כדור הארץ שטוח, כדור הארץ שטוח, כן, כן. מה שתגיד, יא בן שרמוט האגו של חרבון. תמות כבר, אחי, ככה אני רוצה להרוג את הכלב של שפוקצי. אחי, ממה קיבלתי דמג' עכשיו? אני חייב הסבר ממה קיבלתי דמג' עכשיו.
אני רוצה עכשיו קליפ ותשלחו לי ממה קיבלתי דמג' עכשיו, אני לא צוחק. ממה אני קיבלתי דמג' עכשיו? ממה אני קיבלתי דמג' עכשיו? איזה גרין בולץ, איזה גרין בולץ? אחי אין כזה דבר, שוטים ירוקים אחי. מה אתה מדבר בכלל? כן, כדואר השטוח, כן. ארגון עולם חדש, כן, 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 אתה צודק, כן. לא לראות עליי! בן זונות לא יראה עליי, גם את הבן שרמוטה הזה. בוא נה, אולי אגיב גם ספרד עליו ככה, אחי, כי אני בכל מקרה קרוב אליו, לא אחי? איך, איך, אבל זה אפילו לא... אני לא מבין את זה, אני לא מבין את זה. פעם אחת הוא זורק את זה ככה, פעם הוא זורק את זה אליי, פעם אחת הוא זורק את זה לאיפה שבא לו. כאילו למה הוא לא זורק את זה עליי, תכוון את זה עליי? יא בן שרמוטה, למה אני פאקינג עושה דודג'? יא גוש של חריה, חולה סכיזומניאק. מה? מה מצחיק? מה קרה? מה? ראי אחי, חשבתי אני אעבור את זה מהר איך עשית, אתם... רק בגללכם אני נחשב ככה כמו איזה אוטיסט אחי. כן, כן, עוד. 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 לא, לא, לא. לא, תן, תן, נו, יא בן זונה, זה אפילו לא פוגע בו, אחי. אחי, זה לא פוגע בספרד, אחי. ג'יזוס קרייסט, זה הפרסט פייז הכי ארוך ביקום, אחי! כוח לחיים האלה באמא שלי, אחי, אני כל כך עצבני. רוצה לברוח מהמדינה הזאת, אחי, לעבור לבולגריה, לשדר בבולגריה, לשלם הכי קצת מיסים בעולם, לגדול מקדונלד בשתי שקל, להסטרים לבולגרים שהם הרבה יותר גברים מהסטרימרים מהצופים הישראלים, אחי. ולחיות באושר ואושר, אחי. מה הרע, אחי, לגור בבולגריה, אחי? וואלה, ספייבוטי קסה בחוכמה, אחי, תהרוג, תהרוג אותי, תדחוף לי לתחת גם. זונה, אחי, אני לא יכול, אני לא יודע איך לשחק אחי באמא שלי. נראה לי הסט הראשון הרבה יותר טוב, אתם סתם זיינתם לי את המוח, הקומבינציה הראשונה יותר טובה. לא, לא, אני אפילו לא מצליח להגיע לסקנד פייז עם השוטים המטומטמים הנכים האלה שיצאתם לכי. תשחק את הבט! לא ראיתי בחיים בט מאור, תשחק את הבט! איך, איך, אבל... די, אני נשבע שבחיים לא הייתי כזה מתוסכל מקאפד, אחי, באמא שלי. למה הפייז הרי... כאילו זה אמור להיות פייז ראשון קליל, פייז שני יותר קשה, פייז שלישי הכי קשה. למה זה פשוט קלאסטר פאק אחי? למה הפייז הראשון יותר קשה מכל הפייזים ביחד אחי, באימא שלי? אני לא פאקינג מבין את זה אחי. זה להשפז למישהו תעשה אחי, מישהו רוצה שאני אשפז... מישהו רוצה שאני אשפז... מה אתם מספים אריאל? מה לא כולל אורן? מה יש לכם? רק בומרנג, יא בני זונות! נשמע, זה עושה מלא דמג' אחי! אני מזיע!
תראו. וואי, אבל הבנתי, נכון? נשבע אם היה לי 3 HP, אם לא הייתי בא עם 1 HP, כמו זה אוטיסט, הייתי עובר את זה, אחי. אני גם מזיע וגם מוכה וגם... הזיע המלוכה נכנס אותי לתוך העיניים, אחי. תקשיבו, אף אחד לא יותר טוב ממני במשחק הזה. מי אני? פורסי. אני אוכל אותו בלדן רינצ'ט! איך? כל פעם, אחי! איך? מי אצל מי הכדור? אצלך! מי שמשחק מסירות, בן שרמוטה מי שמשחק מסירות. מי משחק מסירות, יא בן שרמוטה? אף אחד לא משחק מסירות, אחי. בוא נגע, מה אלה יוצאים בדילי אחת, שכונים המניאקים האלה? תעמד כבר! אני לא ממצמץ לשנייה צ'אט באמא שלי. אני אפילו לא ממצמץ עכשיו. וואלה, אני בסטריק אחוז שרמוטה צ'אט באימא שלי, אני רואה את זה, צ'אט, שלוש פעמים הבאות, זה השלוש פעמים האחרונות באימא שלי. מה זה עובד, אחי? אני קרוב אחוז שרמוטה, אחי. אני סוף סוף הבנתי איך הפייס השלישי באמת עובד, אחי. לפני זה אמרתי שאני מבין איך הוא עובד, אבל רק עכשיו באמת הבנתי איך הוא עובד, אחי, באמת, באמת. אין, הבעיה בפייס השלישי זה הציפורים, הם כאלה קטנים, אחי. אתה לא... יא בן שרמוטה, תזמון של פאקינג מניאק, מי הוא מניאק? עכשיו זה לא עשה לי דמג' אחי, למה לפעמים זה עושה לי דמג' ולפעמים לא? לספך! אחי, חפתי לי באף. צ'אט, זה באמא שלי. זה באמא שלי, צ'אט. אבל מה זה הדבר הזאת? קלאפ, אחי! אומייגאד, אחי, let's fucking go, באמא שלי. תגידו לי, חצי, זה לקח לי הרבה זמן צ'אט לדעתכם, זה לקח לי הרבה זמן הבוס הזה? אימא, איזה בוס בן זונה, אני גם בטריגר על הפייזים האלה, אחי, הפייז הראשון כזה הרג אותי, אחי. תותים, אחי! שאת, יש פה מישהו שלא אוהב תותים? נשמע שאני מת על תותים, אחי, תותים זה מטורף.
עוד יודעת הכל זה על הבוס הזה שעה? כמה זמן הייתי על הבוס הזה בכלל? טוב רגע, יש את זה, כאילו אפשר להתקדם לפה ואפשר להתקדם לפה, כאילו, נכון? מה זה הבוס הזה, אחי, אומייגאד. מה שאני מקבל שזה בוס אחרי בוס. טוב, צ'אט, תקשיב, אני הולך להביא מים, ואז נמשיך, נעשה עוד איזה בוס, סבבה? איך בינתיים, צ'אט, אהבתם את ה-DLC? וואלה, הבוס הראשון היה חמוד רצח, אחי. מרגיש קאפד, אחי, מרגיש קאפד ואני אוהב את זה, אחי. תודה רבה, יואב, אבי, ישרו לי, תודה רבה על כל הפולמים, מלכים שפה כשאנחנו ב-1150, אחי. צ'אט, כולם תספימו! אני רוצה לראות שץ. אין, זה ייקח הרבה זמן, אבל אנחנו לאט לאט נעשה את הטרנזישן הזה. רבא מאור על הפולו יח. אבל צ'אט נעשה עוד בוס? מה עדיף? מה אתם עדיפים? נעלה למעלה במדרגות או שאני אלך לקרח הזה? אני לא יודע מה זה הקרח הזה. סנואו קולדס קופל? ומה זה למעלה? The King's Leap, what the fuck? לקרח, נכון, לקרח. עוד בוס חדש. What the fuck? Now go! רגע, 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 וואי, מגניב, אחי! קהל, אחי! אני לא יודע אם ה... אני לא יודע אם... מה זה?! אוקיי, קלפים! אז בוא, אני לא צריך את זה, אני לומד אותו! כאילו, הוא עושה את הלב, ואז הוא עושה פטיש! תביא, תביא פטיש, תראו פטיש, פטיש! לא פטיש? מה זה? מה זה? מה זה? מקרר! אחי תתקשרו לבן שרמוט הזה! מה זה? מה זה? בבל טראבל? יא בן זונה? יא בן שרמוטה. מה? אחי זה היה כבר חצי? מה זה הבוס הקליל הזה אחי? או שסתם הייתי מזליסט והגעתי לחצי? בן זונה אחי! הקטנים האלה מזיינים אותי אחי. אני בקושי הבאתי את הפייז הראשון בכלל אחי, עוד שנייה עשיתי את הפייז השני כבר. קלף? אוקיי, יש קלף גם פרי אחי, זה הפרי הראשון. הבנתי. ג'יזוס קרייסט, יא בן זונה. אוקיי, אוקיי, סקנד פייז! או, חשבתי הוא יקפוץ עליי, אחי, הוא מקרר? בן שרמוטה, לא התרכזתי! הוא בוס מגניב, אחי! מה קורה פה? מה זה? אייסי טאוור! אייסי טאוור! אוקיי, מתפוצץ ומתפצל! צד שני! קלאפ אחי, מה הבוס הכי קל בהיסטוריה אחי? קליל אחי!
אחי! תנו לי בומרנג! תנו לי את הפוף פוף פוף! תנו לי את קאפד! תעיפו את הבת שרמוטה הזאת, יבת לילב הזאת, ואני מזיין אחי! וואי אחי, זה התקף אנדרלני מטורף עכשיו אחי! עודד לא עבר את הבוס הזה! איפה הוא? הוא פה? הוא משדר? אחי, יש לי... מה זה? הבנתי, הבהרות זה פאקינג לעשות לזה פרי. אי מלא איזה פאקינג פייט, אחי. נשבע שזה הפייט הכי מטורף שאי פעם היה בקאפד, אני לא צוחק, אחי. וואט דה פאק. גם הגורם ההפתעה הזה שאתה מתחיל ואתה בתוך מסוק, אבל אתה לא בתוך מסוק, אתה על המסוק וזה סתם שלב רגיל, אחי. וואט דה פאק, אחי. אבל בסדר, הבנתי, פרסט פייס קליל, סקנד פייס בדיחה, פרסט פייס צריך ללמוד ואז זה איזי גיים, אחי. כלב מניאק. זה אשכרה כאילו, איך קוראים לזה? זה אשכרה מופע לעיניים, אחי, כל מה שאני רואה עכשיו. אני אשכרה לא יכול להתרכז בבוס, אני רוצה להתרכז במה שקורה ברקע. קליל אחי, איזי, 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 איזי. בן זונה, ביחד עם האלה, זה משתלב עם המטפי כיבוי, איך אתה יכול להתחמק מזה בכלל, אחי? מתי המטפי כיבוי בכלל מגיעים, אחי? טוב, זה קליל, אחי, זה קליל. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, קריסטינה, בת שרמוטה. בוא נה, גם שכחתי שיש לי אולט, אחי, אני צריך לזכור שיש לי אולט. אוקיי, פה יש לייזרים. בת שרמוטה! לא, זה בכלל לא עושה דמג' אחי, לא נראה לי זה עושה דמג' בכלל איזה! מה זה? מה אחי, מה אני אמור לעשות ככה אחי? קלאסטר פאק אחי, זה כל כך הרבה אחי, מה קורה פה? אחי, יש פייז אחרון לפייז האחרון אחי זה משוגע אבל אחי זה הפייט הכי טוב. לא בא לי לסיים אותו בחיים, באמא שלי. כלבה מסריחה. כלבה! יא כלבה! תגידו, זה מעליב להגיד יא כלבה? מה אתה מעליב להגיד יא זונה או יא כלבה? זה כמו שזה יותר מעליב להגיד יא מטומטם מאשר יא טיפש, נכון? מטומטם יותר מעליב מטיפש. מטומטם. מצחיק אותי שהוא משתמש בחתול הוא גם בוס החתול, משתמש באותו חתול, אחי. שריר, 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 שריר. גדור טניס בגבי, איזה בושה לאנושות. איזה זין, אחי, נו. בוא נראה, זה דובל, זה דובל, זה דובל. אף פעם לא לוותר, שזה המטרה בחיים. מטומטם זה מרגיש אישי, כן לגמרי, אחי, די, אסור לי לדבר, באמא שלי, כל פעם שאני מדבר, אחי, אני נדפק בתחת, אחי. עוד שתיים? אחי, מה עוד שתיים? עוד אחד, עוד שתיים, די. אחי, אתם שטות אשר או שאתם קולות בראש שלי, אחי. תגידו, הבומרנג טוב פה בכלל, אני לא יודע אם הבומרנג טוב פה בכלל. אני יודע שהמוח שלי לא טוב פה בכלל, חכו. בום, עשיתי ריסט בום. וואי, אחי. חתול. איזי דודג'. פשוט צריך להמשיך לעשות לו דמג', להמשיך לפגוע בו, אחי, אני לא עושה מספיק DPS. מצד שני, כל שוט של הבומרנג הזה, מה זה חזק, שתדעו? חזק אחוז שרמוטה. בום! צריך לשים לב לכדורי טניס, הבני זונות האלה. אחי, אני רוצה להסתכל ברקע, לראות את ה... מלחמת העולם השנייה, אחי, באמא שלי. סרט של מלחמת העולם השנייה של דיסני, אחי. בן זונה, קקה פיפי. נו, תתפוצץ כבר, יא בן זונה! אומייגאד, אחי, אני לא מבין את זה, אני לא יודע אם אני צריך נשק אחר באמא שלי, צ'אט, נראה לכם כדאי לי נשק אחר? אתה בסמאטריקס ויוג וניר על הפולו עם צ'אט, אני ממש מעריך את זה. יאראפ! וואטה פאק, יצא לו שתיים ורודים, אחי! ספרד לא יהיה פה טוב, אחי, ספרד אין לו ריינג' מספיק.
זה צריך לעשות לו טיימינג מסוים, אני תמיד דופק את זה איכשהו, אחי. איזי קלאפ, אחי. אני יכול לפגוע בהם? אחי, אני יכול לפגוע בפאקינג מטפי כיבוי, איזה אוטיסט אני. רק עכשיו קלטתי, אחי. חשבתי זה משהו שאי אפשר להתחמק ממנו, אחי. בום, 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 בום. בום! הוא תעמוד כבר, אחי! זה באמת טוב הבומרנג פה, כי הוא פוגע בשתי הצדדים, זה מושלם על הבומרנג, אחי, בגלל זה הפייס הזה כזה מהיר. מאחרון הבן זונה. איזי קלאפ. איך אני פוגע בה, אבל אחי, אני לא מבין. איפה אני פוגע בה בכלל, אחי? אה, ככה. לא, אני עוקף! לא! עוקף! מה זה? נפלתי מרוב שאפילו לא ידעתי על איזה כפתור ללחוץ, אחי, באמא שלי. מה זה כל ה-360 הזה גבר, אחי? אתה חושב שאני... לא חולה אפילפסיה, אחי? באמא שלי, אחי, זה נותן לי אפילפסיה, אחי, לחולה אפילפסיה לדעתי. אחי, אני צריך להביא, כאילו, אני לא יכול להחליף את המסך ככה איכשהו? לא, בזמן שזה עובר, אני גם מזיז את המסך, אחי. אחי, לא בא לי לסיים את הפייס הזה, כי אז הוא יגמר, אתם מבינים? זה הבעיה, אחי. לא, לא, זהו, זהו, צ'אט. אני בזון עכשיו, זהו, זה הרנד האחרון. צ'אט, אני מנצח עכשיו. זה איזי גיים. שריר, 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 שריר. זה לא כזה קשה, פשוט צריך שהדברים לא ידפקו פה אותך בו זמנית ואז לא יהיה לך לאן לברוח, כאילו. נגיד זה קליל, אחי. מגרד לי אף! מגרד לי אף! מגרד לי אף! מגרד לי אף! אחי, זה האויב הכי מסוכן שמגרד לך אף. מה שלי? אחי, הבומרנג משוגע פה, אחי! אוקיי, אפשר לפגוע בה? רק כשאני רואה אותה, אני לא יכול לפגוע בה ככה, נכון? ואז... יא בת שרמוטה. ואז... בת זונה. בת זונה. בת זונה שרמוטה! מה?! אחי, למה גם יש צהוב וגם ורוד? מה זה הבולשיט הזה? ממתי היא משלבת את זה ביחד, אחי? זה לא היה לפני. או שלא שמתי לב לזה פשוט? אחי, כל פעם יש איזה הפתעות באמא שלי, הבוס הזה לא נגמר, אחי. בת זונה, אחי. רק אומרים שלנשים אין זכויות, תראו מה היא עושה, אחי! אני לא יודע להחליף נשק, אחי! יא ילד, כאפות, כוסים, אמא שלך! אבל אני חייב לשמור את האולט! אני שכחתי בכלל שיש לי כזה דבר שנקרא אולט, אחי! אני לא יודע איך מתחמקים מזה מהריבועים, אני לא יודע איזה צד זה צד, אחי, גם הצדדים הפוכים כאלה. תעמוד כבר, יא כלב מניה, כלב נחייה זבל. תעמוד כבר! תעמוד למת! אני משגע אותי שאתה עובר פייס והפרוג'קטייז עדיין יכולים לפגוע בך, אחי, ואז אתה לא שם לב אליהם כמו איזה נכה. מי בת זונה? מי? מי בת זונה? מי? מי? מי?
מי בת זונה, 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 אני לא יכול לדעת אם זה בא אליי, אם זה בא אליי שאני קופץ. איך אני אמור לנחש את זה? כוס של העם, עודה איזה צדים, הבוס הזה, בוא נפוק עם לחנוק מישהו למישהו את הפנים, אחי. קצת מישהו רוצה להתנדב שאני אבוא אליו הביתה ופשוט אחנוק אותו? אבל עם כפפות כדי שלא יהיה טביעות אצבע. אני? טוב. עושים את זה שאת משווה שאני לא מסיים את הסטרים עד שאני עובר את הבוס הזה היום. אני לא מדבר, אני מדבר ואז אני לא מתרכז בכל ה-20,000 פרוג'קטיילס, אני נזכר, אני כאילו שם לב ל-20,000 פרוג'קטיילס הראשונים, אבל ה-20,001 אני מפספס אחי, אתם מבינים? אין מה לעשות, שאת בחיים טעות אחת דופקת אתכם. ורודים, ורודים, תביא ורודים, אני אוהב ורודים אחי. אני לא עושה מספיק פריז לדעתי. ימית של זבל, ימית של פח אשפה, יא גוש חרבון אחי, להחזיר אותך לכלבייה אחי. אני נזכר בכלב של שפוקצי ואז יש לי מוטיבציה להרוג אותו, אתם מבינים? תגידו שפוקצי, שפוקצי פה? שפוקצי אתה פה? חפשו את שפוקצי. זה אני בחיים לא מת לזה, רק לוזרים מתים לזה. מה הם אומרים בכלל? בו! W! או! זה כאילו אותן אותיות, אחי, אני לא מבין. אחי, זה אני עושה מושלם. מה זה הבולשיט הזה? צהוב זה למטה, אדום זה למעלה, רק עכשיו הבנתי אחי! רק עכשיו הבנתי! אז זה למעלה, זה למטה. זה למטה, זה למעלה. צבעים אחי! איזה כיף זה לא להיות עיוור צבעים אחי! למה לא... אוף, לא קלטתי את זה, אחי, נשמע שאם הייתי קולט את זה לפני, הייתי מסיים אותה, מה זה הרבה מוקדם יותר, אחי? לא ראיתי שהצהוב והאדום משתנה בכלל, אחי. מי לא פתאום? מי לא שמח עליי שאני אעבור את זה? מי? אחי, נשמע, 3 bosses down! אננס. אתה יודע שאם אתה אוכל אננס, השפיך שלך בטעם אננס? אתם מכירים את הטוטיסטים האלה? תטעמו אננס, תגמרו לעצמכם בפה ואז תטעמו, תגידו לי אם יש לזה באמת טעם של אננס. Boo, did I scare you? Nothing love. I love more than a good ghost story around the campfire. Ghost? Ghost? היי נון הופה? מה, צ'אט, נעשה עוד בוס אחד? בסולם יש את האביר? מה זה אביר אחי? אני לא יודע מה זה אביר אתם יודעים. גבר, אני לא שיחקתי את המשחק, אתה מבין? אני לא שיחקתי את המשחק. מה אתם מעדיפים צ'אט, את הקקטוס או את הסולם? איך לסולם? מה זה הסולם אחי? לך לסולם, מה יש לי בסולם אחי? The King Sleep. אני נמרוד מתוך... אמא לב, אתה לי את החיים אמץ! רבה לפרמי, המלך, הלוואי לא היו קמצנים בני שרמוטות... כאילו, הלוואי היו יותר כמוך בצ'אט, אחי, ולא קמצנים בני זונות, אחי. אני אוטיסט, אתה אוטיסט, כולנו אוטיסטים. אליה קאפס, I beat you, welcome to the floating palace. I'm the king, true king, the king of games. וואו אחי, זה כמו קינג דייס, from afar, וואי, חפתי את קינג דייס, באמא שלי קינג דייס מטורף אחי. מה זה אחי, מה זה? This match will get red hot.
זה? מה זה? מה זה החרא הזה? אני צריך כאילו לפגוע בכל הברודים? יא בן שרמוטה. בסדר, אני פריגוד, אני פריגוד, אין מצב, אני מת, אין מצב, אני מת, תראו, תראו, תראו. למת, שט, למת, יא בן זו. אני כל פעם המוח שלי שוכח ששיפט זה לא זי וזי זה לא שיפט. אסקל דפק אותה, אני נשבע לכם, אחי, אני לא מצליח להבדיל בין ההבדלים במקשים, אני לא יכול לראות עליהם, גם שט. אין דרך לראות בכלל. אי אפשר לראות עליהם. בן זונה חולה סארס. מה זה הפייט הזה, אחי? זה פייט נכה. טו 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 דו, טו טו טו, כוסים אמא שלך זונה. לא, כן. לא, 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 לא. בן שרמוטה! אימאלה, אחי, זה קשה. מה הקונץ, אחי, אמרתם סוס, איזה סוס, אחי, אני לא רואה שם סוס. חליל. קליל, לא קליל, קל, לא קליל, לא קליל, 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 לא קליל, לא קליל, לא קליל, לא קליל, לא קליל, קליל. יא בן שרמוטה! הנה, הנה, בא הקליל. הקליל, לא היה קליל, הקליל, לא היה קליל, עוד אחד אחרון, אחרון. מה זה? מה קיבלתי מזה, אחי? מה זה עזר לי בחיים? קליל, אחי. זה באמת הצ'יל. זהו? You dispatched that champion in so few rounds, brave cups. Tire reward? Well done told. אין על כסף, אחי. אין על כסף בעולם הזה, אחי. זה כאילו פייזים, what the fuck, אחי. כל המקום זה כאילו זה בוס אחד, כאילו, נכון? What the fuck, אחי? איזה מגניב. מה זה עכשיו? זה הסוס! אני לא יכול לראות עליו, אני יכול רק להתקדם. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? הבן זונה? יא בן שרמוטה, מה זה? מה זה? אוקיי. לא הבנתי, צריך פשוט לשחק איתו משחק, אחי! מה זה הבוס האוטיסטי הזה, אחי? אלק לבוס לבוס. הוא אמר ה-W for me? הוא אמר W? רגע, רגע, אני בשוק. תסביך איך אתה... אני ליטרלי לא יכול אפילו לקפוץ מעליו, כי לא אתה אמור להתחמק מהדוש הזה. בואי, הבן זונה, בואי, הבן שרמוט היה חולם. תודה רבה, למתי עם ביץ דפקטים, מה איתך, אחי? די, אחי, אף אחד לא לסייק מנסטר אנטר, אחי, אתה מסכן, זה מסכן את המסכנים, אחי. תעזוב אותי בשקט, אחי. אתה מזיין את המוח על זה, אתה חתיכת חולה, אחי, אני לא יודע, לפעמים אני לא יודע אם אתה דמות או שאתה באמת ככה אתה מתנהג, אחי, באמא שלי. תודה רבה על המתיים ביץ, אחי. מנסטר אנטר, מנסטר אנטר, משחק את המשחק המת הזה, אחי, מי אכפת מזה? רלאס! אחי, זה... לא יודע, זה לא קאפד, אחי, זה בוס פייט אוטיסטי. כמה פעמים אני צריך לפגוע בו? נו, אבל למה? אני בא ואז אתה מזיין אותי בתחת בשביל מה, אחי? ה-W for me and an L for you, אחי. נהרסה אנושות באימא שלי, אחי. אל בצ'אץ, אל בצ'אט, כולם אל בצ'אץ. W! אני לא מאמין, אחי, אני לא מאמין שהם הגיעו, אני לא מאמין שהם הגיעו גם לפה, אחי. סוס שצופה בטיקטוק, אחי, נלחם נגדי, אחי, כוס של האמא שלו, הזונה הזאת. תפסיק לבקש לבוא, תבוא אתה, יא בן זונה, תבוא. מה זה עוזר לי שהוא עושה את ה... אחי, אני לא מבין את הבוס הזה באמא שלי. למה אני עושה אותו? צ'אט, יש סיבה שאני אעשה אותו בכלל, כאילו, למה אני עושה אותו? מה עוזר לי בחיים, אחי? חוץ מלהביא לי קצת כסף, אחי, על הזין, אחי. עייף! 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 צריך לעשות לו בייטים פשוט, הבנתי. צריך כאילו...
על הקצה לעשות לו את הביתים לבן זונה הזה. אוי, הבן שרמוטה, בוא בוא. עוד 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 עוד. נו אחי, נשמע איתם בטוח על ידי. כמה צריך לפגוע בו כדי שזה יהיה W ולא L? A W for me and an L for you. טוב, קרוב. תשמע, כאילו זה דארק סולס, אחי. אני צריך לחכות לטיימינג הנכון, אחי, כוסימה של זה. אחי, די, די. עם מה אני אקרא לדמג'? מה זה, נבלתי, אחי, הוא לא עשה את זה לפני, באמא שלי. מה הוא התחיל פתאום לעשות קולות, אחי? אם אתה עושה קולות! יא בן שרמוטה, תמות כבר, יא חולה! אם זה האחרון, אני הולך לבכות! זה מוזיקה מרגשת, אחי! זה בוס פייט כזה אוטיסטי גם! יא בן זונה, נו! מה זה הבוס פייט האוטיסטי הזה? לא בא לי לעשות את זה מרוב ש... אני אפילו לא יורד, צריך סתם להתחמק ממנו מהאוטיסט הזה. מרגיש כאילו קאפט גם לא נבנה בשבילו, אתם יודעים? אני עושה את זה, יאללה זין, אני עושה את זה. בוא כבר, בוא, הנה אני... בוא, הנה אני עושה, הנה, נתתי לך. כמה מכות הבן זונה זה אבל צריך, אני לא מבין, אחי. נשבע, נתתי לו כבר איזה שמונה, עשר, לא יודע כמה, אחי. יא בן ש... אני יכול לעשות שתיים! אחי, אם אני מתזמן את זה ממש טוב, אני יכול לעשות שתיים, מה שקרה? רגע, חכו, סתכלו, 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 באמא של 200 מהקיו, תראו, תראו. תראו, תראו. בוא, אני אשפיז את אבא שלך, אחי! 200 מהקיו. בוא, המוזיקה סקסית אבל, נכון? יא בן שרמוטה, תקשיבו, אני עכשיו עושה אותו. אני לא צוחק, אני לא מקבל ממנו דמג' פעם אחת, תזכור מה אני אומר, אחי. הוא כזה קל, אחי. הוא כזה אוטיסטי, אין פייזים, אין כלום, זה פשוט... זה מרגיש כמו איזה, כמו איזה בוס שלא גמרו אותו, אחי. זה נטו כסף? אז למה אני צריך את זה, אחי? אני אסיים את זה אחר כך אם זה נטו כסף, אחי, בא לי בוס אמיתי, אחי. לא, לא, אני חייב לעשות אותו, אני חייב לעשות אותו. אבל די לעשות את השוט שאני לא יכול לעשות נגדו כלום, אחי. אין לי גם את האייפריימס, אחי, אין לי את ה... וואו! ככה! זה מה שרציתי, אחי, עכשיו זה איזי. נו, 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 מוציא! בן שרמוטה, איזה אפשר לעשות שתיים כוסים, מה שלי, אחי, אני כזה גרידי, אחי! ילד, קפת! ביבי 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 הוא שונא שהוא עושה לי טיזינג, אחי! זה מוציא אותי מריכוז הבן זונה זה! נו, מה אמרתי? מה קרה, אחי? בדיוק כשאני מרים את היד, הוא עושה את המהלך, אחי, כוסימה שלו. הופ! עוד, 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 עוד! אולי פפה מעביץ איתה? אם אני מת לו עוד פעם אחת אני לא עושה אותו שוב, אני לא צוחק, הוא פשוט חונק אחי. זה בוס חונק? בן שרמוטה, כמה HP יש לבן זונה הזה? חרבון המלכת! די אחי, מה זה? מרגיש כאילו אמור להיות לו עוד פייז, אבל לא בנו לו אותו, לא הצליחו לעשות אותו. הם היו חייבים להוציא את ה-DLC אחי, לא היה להם כוח לצייר עוד פריימים אחי.
אחי, אחי, כפרה עליכם. טוב! טוב! אולי עוד? עכשיו עשה דש, תראו. די! אחי, כמה HP יש לו! אני רוצה לבכות! כאילו, אני תמיד רוצה לבכות, אבל אני ממש רוצה לבכות עכשיו, אחי! טוב, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. שיהיה שמח, שיהיה שמח. שהוציא את ה... זה לא היה זה. יא בן שרמוטה, יא בן זונה, זה היה כזה לא צפוי, אחי, כוסים אמא של הסוס הזה, צריך להרוג את כל הסוסים, אחי. אמא, לב, אמא שלי, כמה פריס, תודה רבה צורקי על הפולו, יח. With this valiant victory, בסטורי של זנטותי. מני, מני, מזו, מני, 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 ללי, ללי, לב. אתה צריך את הבת לשלבים האלה? אה, זהו? סיימנו את זה? חשוב זה היה אמור להיות עוד חלק, זה היה הכל? וואלה זה המגניב אבל, הסוס מגניב אחי. יהיה בהמשך עוד? לא יש עוד? אה, בהמשך יש עוד? תגידו כמה בוסים באמת יש במשחק הזה אחי? מה, נלך לקקטוס צ'אט? נלך לקקטוס? היי נון, פתאום אנחנו באים מקרי פאקינג יורה לנו בראש אחי. Good evening. Oh, they're in the top, let's go! What's that? What's going on here? What's going on here? The friends in the room took a different place, אוקיי, אוקיי, שוטים כאלה, הבן זונה עם הדינמיט, שהוא מוריד את הדינמיט, זה מתפוצץ למעלה חלקים, תראו, תראו, אתם רואים? זה מתפוצץ למטה, ואז בום למעלה דברים, צריך לשים לב... מה זה? אללה, אכבר! נקייה, אני בוכה! איך אני נהיה צמחוני אחרי הבוס פייט הזה? מה אני שומע? יודלי הוא איזה מפחיד אחי. אך אחי, אני מרגיש שאני מזיז את האצבעות, אז כואב לי כאילו פה אחי בעורקים. פשוט מישהו רוצה להביא לי נשיקה? תגידו שמות של נשיקה, תביאו נשיקה, כפרה עליכם. תודה. תודה רבה ניב על הפולו יח. אחי ה-DLC הזה מטורף. הוא כל מה שרציתי שהוא יהיה באמא שלי. תודה רבה על הביץ נראה לי. רגע אני תכף אקרא את זה אחי, אני לא יכול להתרכז כל כך. אוקיי אוקיי, אז זה עושה פעמיים דינמיט עם כוס של האמא שלי, הבנתי אחי. זה בסדר, זה כ... למה השלבים הראשונים תמיד כאלה קלאסטר פאקס באמא שלי אחי? אני מתמשת. הם כאילו חוזרים אחורה ואז מתקדמים קדימה. הבן שרמוטה, אוקיי, אני צריך לשים לב לזה. השחורים חוזרים אחורה ואז מתקדמים קדימה, אני לא מבין למה יש פעמיים שחורים, אני לא מבין את זה, לא קלטתי את זה. הנה תראו, הם חוזרים ואז חוזרים בפנים. הבנתי, קליל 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 קליל.
ואז הוא מוציא, שהוא עושה את השוק, את החוט הזה, אז הוא מוציא את הקקטוס, אחי, אני צריך לשים לב אבל גם מהלמעלה מהציפורים הבני זונות האלה, שאתה אני אומר כל דבר שאני עושה כדי לתרגם לי את זה למוח, אחי, כדי שאני אעשה איזה כוס עם אמא שלה, בן שרמות הזה, למטה יש שם גברים, דברים שאורכי, אחי, מה יורק עליהם מלמטה, אחי? מה יורק עליהם מלמטה, וזה הירוק הזה? בן זונה, אחי, יש גם כאלה שאורכים למטה, איזה קלאסטר פאק, אחי. קליל אבל קליל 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 פשוט צריך לשים לב להכל כזה, צריך לשים לב להכל, החיכוס של האימא שלהם, בום בום דאבל פצצה. אני צריך לשים לב לבן שרמוט על הקטנים האלה של בן זונה קקה בתחת שלי. כמעט תודה רבה לעוד ביץ, יא מלך! יא בן שרמוטה. אפקטיב, אם זו עוד הודעה על מונסטר אנטר, אני באמת אשפז אותך, אני לא צוחק אחרי. אחי, הוא אפילו לא עשה את הדבר הזה לפני, וואטה פאק! הוא כן עשה את זה, לא חשוב. כוסים אימא של כל הכסף, כוסים אימא של זה. אומייגאד, איזה בוס. אחי, דפקטיב, לאף אחד לא אכפת מהמשחק שלך, תפסיק לדבר על זה, אני באמת אתן לך בן אחי, חלס. לאף אחד לא אכפת ממאנסטר אנטר, לאף אחד, וואו יותר טוב מזה אחי, אתה מבין? וואו, משחק יותר משחק ממאנסטר אנטר, אחי, זה כמה זה מעניין, דפקים אשכים שלי אחי. מצידי המשחק יסגר, יתפוצץ אחי, כוסים אימא של מי שמשחק את המשחק הזה, תודה רבה על 400 ביצי, המלך אוהב אותך אחי, תמשיך לתרום לי כסף אחי. תודה רבה יובל על הגיפטד סאב גם המלך ואביחי על הפולו צ'אט, אני ממש מעריך את זה. למה פרשת מיוטיוב? כי אמא שלך שרמוטה. תעשו לזה קליפ, תחתכו ותגידו למה מר פרש מיוטיוב. למה אתה לא ביוטיוב? אני אוהב אותה ביוטיוב עם כל הכוכבי ילדים האחרים. הוא זרק, הבן שרמוטה זורק דינמיט בזמן שהזה למעלה, אחי זה מתסבך זה. אני צריך יותר להחליף בין הפייזים, אחי, בין המטוס הקטן לגדול. יא בן שרמוטה. אוקיי, אוקיי, איזי, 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 כליל. כל כך הרבה דברים במסך שלי, אחי, אלוהים. אלוהים, אחי, כל כך הרבה דברים במסך שלי, אחי. רוצה כבר את השואב אבק המזדיין הזה. לא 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 לא, רציתי את האולטימט אחי, רציתי את הבום בום בום ממש גדול אחי. אולי שווה לשמור אותו? או? לא שווה, יאללה יא בן שרמוטה. נקניקיות! זה הבוס פייט הזה! לא בא לי יותר נקניקיות בחיים! אולי ככה? אולי פיצוץ? לא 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 לא. מה זה הבוס פייט הזה? אני כל פעם צריך עכשיו לעבור בין הנקניקיות, אחי! אחי, בחיים נקניקיות לא תסבכו אותי כל כך בחיים, אחי, באימא שלי, אחי. תגענו לפייז האחרון, אבל אז אני יודע מה לעשות בערך. תקשיבו! הפייז השלישי שהוא נקניקייה, אני לא יכול לפגוע בו, אחי, אני חייב... חייב לשמור את האולטי לפייז השלישי. אם אני לא שומר אותו לפייז השלישי, אני שעה צריך לחפש אותו ולראות עליו ולהתחמק מכל הנקניקיות האלה. אחי, הוא אשכרה ביטר, מי פרה? הופך לנקניקייה, ואז לבשר משומר, אחי. אני מת ילד. ילד, ככה רואים לך, אחי, לא קראתי לך ילד. תגידו, צ'אט, אתם ילדים? מישהו פה ילד? וואלה, אני עדיין מקשיב את עצמי בתור ילד, אתם יודעים? נראה לי עד גיל 30 אתם ילדים.
במיוחד בעולם של היום, נכון? בעולם של פעם רצו שכבר תהיה מבוגר בן 16, היום אחי יש עדיין בני 40 ש... בלי עבודה, גרים עם ההורים אחי, כאילו זה העולם שאנחנו נמצאים בו היום אחי. כסף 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 כסף, זה פרטיזן שהוא לוקח את כל הכסף מהילדים הקטנים, מהילדים הקטנים לשרת ארפי. כסף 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 כסף, רק כסף, זה מה שחשוב בחיים. גוד רן? בכלל עם המטוס אחי, תהפוך לבשר משומר כבר יא ראש חרבן. יודולהי הו יודולהי אחי, מה זה נקניקיות יא בני שרמוטות? גימל יפית בתור בוסית, אחי, מה אני, מה זה היה אחי? זה הבוס משוגע אבל... הייתי מעדיף ללקק את האפקטיב, את הדפוק אחי, את הדפוק, תודה רבה על הביץ אחי. תודה רבה שאתה תומך בי אחי, מערכת זה ממש. איזי קלאפ, מה הבוס אהוב עליך? וואלה בינתיים נראה לי זאת הייתה כלבה אחי עם המטוס שאתה, וואי איך אתה נמצא במטוס כזה מטורף אחי באמא שלי, מה זה? בוטלגר בוגי? שאת כמה בוסים נשאר לי ל-DLC באמת, מישהו יודע? ואז עושה כאילו סיבוב, הבנתי. וואי שט, נשמע שהמשחק הזה אדרנלין אחוש שרמוטה, אבל אני לא צריך שעכשיו הכל בא לי בבום כזה וחוזר אליי אחי. אחי עולה לי החום באמא שמתחיל למיגרנה נראה לי. אז נשאר לי עוד שתי בוסים, כאילו אחד ועוד אחד סודי, נכון? בוא נאחי נשבע ש... צ'אט, תגידו שלא עשיתי ספידרן. חוץ מהבוס הראשון שהכי נדפקתי ממנו, אחי הקרח היה כזה בדיחה, אחי, באמא שלי. לא, צ'אט, אני מתחיל להרגיש את המיגרנה שוב לצערי. קיצר צ'אט, זה היה קאפד. אני יכול להביא לו את המצרכים? נשבע, צ'אט, כמה אתם, כאילו, זה... כאילו אתם קיבלתם את הציפיות שלכם, גם יש נראה לי השלבים האחרים הסודיים על ה... כמו הסוס אחי, יש את זה ויש עוד שתי בוסים, יש אחד רגיל ואחד סודי, זה מה שאמרתם? נכון? וזהו, אין עוד משהו כאילו. אחי באמת שזה פאקינג DLC מטורף אחי, זה אשכרה מה שאני הייתי מצפה מ-DLC של קאפד אחי. זה אשכרה עמד בסטנדרטים שלי, הבוס פייט הזה עם המטוס זה... אני רוצה לחוות את זה שוב ושוב ושוב אחי, אני לא צוחק. אני אשכרה רוצה ללמוד לעשות ספידרנים ל-DLC הזה אחי. כל הבוסים היו כיפים לדעתי, חוץ מהבן שרמוטם דוקטור לול הזה, הוא חירפן אותי אחי, הוא חירפן אותי. אבל אולי זה בגלל שגם למדתי שוב לשחק את המשחק, כי לא שחקתי קאפד איזה שנתיים. ועל הכל תירוצים אחי, למי אכפת אם אני טוב בקאפד או לא. מה זה DLC? זה ה-DLC של קאפד אחי, יצא היום אחי. אחרי 5 שנים של הבטחות ודילי אחי. קיצר צ'אט יקר שלי, אני כבר מההתחלה אמרתי שאני ככל הנראה סטרים קצר, וארבע שעות זה אולי קצר, לא קצר בסטנדרטים רגילים, אבל קצר בשבילי. אני פשוט באמת לא, אתם יודעים, התחלתי את הלייב, הרגשתי לא טוב ואני עדיין לא מרגיש טוב, אני עדיין מתמודד עם הקורונה הזאת, אבל באמת אתם רואים, אני משתדל לשדר לכם כמה שיותר, אפילו שאני חולה. אז באמת תודה רבה רבה לכל מי שצפה, באמת אוהב אתכם, תודה רבה לכולם, לכל התורמים, לכל מי שעשה פולו, אוהב אתכם צ'אט, לא הגענו ל-1200 אבל לפחות הגענו ל-1157, הגענו לאיזה 1157 ב10 ימים של סטרימים, לא, באיזה 8 ימים של סטרימים, משהו כזה אחי, שזה מטורף אחי בטוויץ'.
קיצר יאללה צ'אט, מקווה שחודש הבא יותר חריף, אשכרה ראשון השביעי אחי, וואט דה פאק. בואו נצ'אט, אתם רוצים גם סטרים הבא, נעשה ריוויו בסטרים לאלבום החדש של רוי כפרי, הוא מוציא אלבום חדש מחר. אני לא יודע אם מחר יהיה סטרים, ככל הנראה שלא, אבל ככל הנראה אני אחזור בשבת לשדר לכם. אני מרגיש שאני צריך לנוח איזה יום אחרי, אני כל יום כזה קם, מת אחי, מת, לוקח כדורים, כל פעם שואל את עצמי אם להתחיל סטרים, מרגיש מת, מרגיש טיפה קצת יותר טוב, בא להתחיל סטרים, מתחיל להרגיש לא טוב, ממשיך את הסטרים אחי. קיצר יאללה צ'אט, תשמרו על עצמכם, באמת, היה לי ממש כיף, סטורי שהיה סטרים יחסית קצר, אני יודע שאתם רגילים שאני משדר 5-6 שעות, אבל לפחות מקווה שבידרתי אתכם קצת בזמן החופשי שלכם. באמת אוהב אתכם, תישארו עצמכם, אם בא לכם תעקבו באינסטגרם, בטוויטר, יש למטה, אם אתם מגלגלים, אתם יכולים לראות את כל הסושיאל פלטפורמס. אני תמיד תמיד מודיע באינסטגרם מתי אני עולה ללייב, זה השימוש היחיד שלי באינסטגרם, אז אם בא לכם תהיו מעודכנים שם, וזהו צ'אט, באמת אני מאחל לכם, שיהיה לכם אחלה של לילה. איזה שיר אתם רוצים? אתם רוצים איזה שיר ספציפי לסוף? איזה שיר אתם רוצים לסוף? אני אשים את השיר הרגיל אחי. מה בא לכם? בא לכם את הרגיל או שבא לכם את הגיגה צ'אט אחי? אני מרגיש שאני מסיים את הסטרים בגיגה צ'אט, יש וייבים אחי. רגיל.
זה הסיפור על מיסטר סימן. זה הסיפור על מיסטר סימן שאלה. מאז שהוא יצא מאימא, ענת, מחפש הוא רק תשובה. עד ליום שהבחין בה בגברת סימן קריה, והוא קרא, והוא קרא. זה הסיפור על גברת סימן, זה הסיפור על גברת סימן קריאה. כמה אנרגיות גברת סימן אותן עדיין לא פרקה, עד ליום שהבחינה במיסטר פאקינג שלה ושאלה. והוא קרא, mwah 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 mwah.